ערב טוב לכולם. העונג שלי להיות כאן הלילה בקריית ביאליק. כבר היינו בקריות לפני כמה ימים בקריית אתא, היינו בקריית מוצקין גם, קריית חיים אני חושב, קריית ים, כן, ברוך השם יש הרבה קריות. וטוב, החלטנו שהיום, הבנתי ממה שאמרו לי, שיש פה קבוצה של חבר'ה שמתחזקים לאט לאט, התחילו ככה להבין מה הולך פה בעולם הזה. מצד שני יש בני זוג שקצת יותר מתקשים. מה באמת עושים שאדם אחד מתוך בני זוג מתחיל להתחזק והשני עדיין עומד במקום? לפני שנדבר על זה קצת, נשאל בכלל שאלה אחרת. איך זה ייתכן שבעם ישראל, קרוב ל-80% מעם ישראל הוא חילוני? חילוני, לא שומרים כלום מהתורה כמעט. שום דבר, לא כשרות, לא שבת, לשון הרע, פריצות, חוסר צניעות, טלוויזיה של גויים כל היום, ניבולי פה. ניבולי פה לצערי יש גם אצל הדתיים. יש אנשים עם כיפה על הראש ומקללים. הם לא יודעים שכתוב שמי שמנבל את הפה, קדושה של 70 שנה הוא מאבד ברגע. על ניבול פה אחד. למד 70 שנה גמרא בעיון, הגיע למדרגות של הבבא סאלי, בסוף זורק כללה אחת מהפה, קדושה שנבנתה ב-70 שנה הלכה ברגע. הוא לא מאבד את השכר של הלימוד. מה שלמדת ועשית מצוות זה כבר שלך, זהו. לאבד את המצוות אפשר רק אם אומרים אני מצטער שעשיתי את המצוות. כמו שאחד שהיה רשע ונהיה צדיק, זאת אומרת הוא מתחרט על העבירות שלו, אז בורא עולם מוכן לקבל אותו ולמחול לו על העבירות. אותו דבר אם אדם שהיה צדיק מתחרט על הצדיקות שלו, גם הוא מאבד את הכל. אלה כנגד אלה, שיהיה איזון. כי זה לא פייר שאדם יעשה 60 שנה עבירות, בסוף יחזור בתשובה באיזה יום יומיים, יתחזק, יפסיק עם העבירות, ויגידו לו, אוקיי, מוכנים למחוק לך 60 שנה של עבירות. באותה מידה אפשר גם לאבד 60 שנה של מצוות. אבל זה רק אם אתה אומר, חבל שהייתי דתי, טיפש אני, חבל, תראה אחי החילוני עשה מיליונים, טייל בעולם, מה אני עשיתי? ואז הוא מאבד את הכל. אבל מי שמקלל ומגדף ומנבל את הפה, הוא לא מאבד את המצוות שעשה, אבל את כל הקדושה שנבנתה לו בנשמה, הכל הולך. בגלל זה רואים שהדתיים שמקללים לא מגיעים לכלום בדת, שום דבר. לא ראיתי אחד מהם עד היום שהגיע למדרגה רוחנית גבוהה. וזה הסיבה, זה כמו למלא, מלמלא, ממלאים, הם עושים מצוות. ממלאים תדלים, ממלאים, ממלאים, בום, בועטים. עוד פעם, ממלאים, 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 בום, בועטים. אז הנה לכם דוגמה כמה זה חמור להיות בור. אם הם היו לומדים תורה כמו שצריך, היו רואים שזה כתוב עשרות פעמים בחז"ל, המנבל את פיו, דברים נוראים כתובים על זה. כי למה? נסביר לכם למה. כי עם ישראל כוחו בפיו. הכלי הקדוש שבורא עולם נתן לעם ישראל זה הפה. כתוב הידיים ידי עשיו, עשיו הגויים מצטיינים בידיהם, מלחמות, הריגות, אומנות, בנייה. שימו לב, מי בנה את כל הארץ? אתם יכולים להראות בניין אחד בארץ שנבנה על ידי יהודים? לא. מי בנה את כל הארץ? הישמעאלים. אין בית שלא נבנה פה על ידי ישמעאלים. כל ארץ ישראל נבנתה על ידי בני דודינו. הם מצטיינים בבנייה, בסלילת כבישים, בכל מיני דברים. אנחנו, מאז ומעולם, עם ישראל, היה כוחו בשכלו ובפיו. ברגע שהנשק שלך שניתן לך על ידי בורא עולם, אתה מתחיל לטמא אותו בניבולי פה, איבדת את כל היתרון שהיה לך, אז אתה כבר לא עם סגולה. וזה כתוב, מאוד מעניין, כתוב, בתורה כתוב, קדושים תהיו כי קדוש אני. מה פירוש להיות קדוש?
איך נהיים קדושים? מגדלים זקן? גם לערבים יש זקן. גם להודים משתחווים לפרה ויש להם זקן. אז כנראה שזקן זה לא מביא כל כך קדושה. אז איך באמת נהיים קדושים? איך בן אדם נהיה קדוש? מה ההגדרה של להיות קדוש? לעשות ככה פרצופים בזמן שהוא מתפלל? לטבול במקווה כל שעה? איך נהיים קדושים? מה אתם אומרים? מה המתכון בלהיות קדוש? אז יש לזה כמה דרכים. א', כמה שאתה מרבה יותר בלימוד התורה, הנשמה שלך מתחברת יותר לבורא עולם שאין קדוש ממנו. זה ברור. דבר שני, כמה שאתה שומר על הפה, לא להוציא ניבולי פה, לא לדבר לשון הרע, לא לדבר דברים שהם לא צנועים. לא לדבר דברים שאינם צנועים, ולא לשקר. כתוב מדבר שקר תרחק. ובקיצור, אדם שמקפיד מה יוצא לו מהפה, ומה נכנס לו לפה. כלומר, מה הוא אוכל? אם הוא מקפיד לאכול רק דברים שמותרים על ידי הבורא. דברים שאסורים מטמאים את הנפש. כתוב, ונתמתם בהם, אומרת הגמרא, נתמתם. מה זה נתמתם? נהייתם מטומטמים מבחינה רוחנית. אני אסביר את דבריי. נגיד שיש פרופסור למתמטיקה, אדם חריף מאוד, מוח גדול, זיכרון, המוח שלו עובד כמו מכונה משומנת, אבל הוא אוכל מאכלות אסורים, שרימפס, חזיר, עוף לא כשר, בשר לא כשר, והוא עדיין מתמטיקאי גדול, יש לו עדיין הרבה שכל, חריף, הכל כרגיל באוניברסיטה. הוא מבין בהרבה דברים, מחשבים, לא נפגע לו השכל מבחינה עיונית חילונית. כל מה שקשור לדברים שאינם בקדושה הוא חזק חד כתער. אבל כשזה מגיע לדברים של קדושה, אין טיפש יותר ממנו בעולם. תמיד הוא יגיד על מה שהשם שונא שזה טוב, ומה שהשם אוהב שזה רע. תמיד. למשל, הוא מתאהב חרדים, אבל אוהב ערבים, שהם קוראים להשמדת מדינת ישראל. אז מילא, אם הוא היה אלרגי לדעת, אז היית אומר, הוא שונא דעת, אז הוא שונא את כל הדתות. אז הוא שונא חרדים, שונא ערבים, שונא נוצרים, שונא את כולם, לא אוהב דעת. אז הוא באופן שווה נגד כל סוגי הדתיים. טוב, לפחות אובייקטיבי. הוא פשוט לא אוהב דעת. אבל איך ייתכן שהוא בתור יהודי יסנה נגיד איזה חסיד, אבל אין לו שום בעיה עם הערבי שעובד אצלו בבית, שמתפלל 5 פעמים, הוא מכבד אותו כמו מלך. אז פה צריכים להבין מה הולך פה. אם אתה אנטי דעת, אז אני מבין למה אתה שונא את כל הדתיים. בסדר, לפחות זה יש פה היגיון. אבל למה שתשנה את הדת שלך ותאהב דתות אחרות? אז זה דבר למשל שנגרם מאכילה של מאכלות אסורים. זה מטמטם את השכל, ואדם לא יודע להבדיל בין אמת לשקר. ולכן, כל דבר של תועבה הוא אוהב. למשל, עכשיו שמתי לב בכל הארץ, תולים כל מיני דגלים להזדהות עם אלה שקוראים לעצמם גאים, גאווה, לא יודע איך הם קוראים לעצמם. טוב, אז מילא אלה שכבר בתוך הדבר הזה, אז מבינים למה הם הולכים עם הדגלים, כדי לחפות על העניין. להגיד לא רק שאני לא מתבייש במה שאני, אני עוד גאה בזה. בסדר, זה גם כן סוג של טריק פוליטי. אבל האחרים, מה להם לתלות גלים? מה עכשיו פתאום אחרים נלחמים, אחרים גם כן הולכים למצעדים? הרי כתוב בתורה שאין דבר יותר מתואב מזה. בורא עולם מתאב את האנשים שעושים את הדברים האלה. כתוב תואבת השם, תואבה. אין מילה יותר גנאי מזה. עכשיו, אתה לא מסכים, בסדר, אבל כתוב בתורה שזה תועבה. אז אם אתה לא כזה, מה אתה רץ לאבד את העולם הבא שלך בשבילם? מה יצא לך מזה? מילא, אתה לא הולך להילחם נגד זה, בסדר. לא ביקשו ממך להיות פטריוט. אבל מה התועלת שלך ללכת ולהילחם בעד זה, לחתן גברים עם גברים, לחתן נשים עם נשים, לעשות את הדברים שהתורה אומרת שהם תועבה? הסיבה,
בגלל שאתה אוכל מאכלות אסורים, זה מטמטם את הנפש. ואני אביא לכם ראיה מהסמינרים. אנחנו כבר עשינו, אני יודע, מאות סמינרים עד היום, ויש תופעה שחוזרת על עצמה באופן קבוע, פלא פלאים, ממש פלא פלאים. זה הוכחה חזקה מאוד. הסמינרים בדרך כלל באים לפעמים אנשים שאין להם שום סובלנות כלפי הדת. לא סובלים דת, לא סובלים רבנים, לא סובלים כלום. אז מה הם עושים בסמינר? פשוט מאוד, האישה התחזקה, אז היא באה עם הבעל והילדים, אז הוא נגרר אחריה למלון, אבל הוא כמובן אין לו שום כוונה להיכנס לדרשות. הוא לא ייכנס לאף דרשה של אף מרצה. הוא יושב בלובי עם המחשב, יוצא לעשן, הולך לישון, שוחה בבריכה, לוקח את הילדים, שחק איתם קצת כדורסל, מלון, מה אכפת לו? ולפעמים, מהסקרנות, הוא נכנס לרבע שעה, יוצא, נכנס, יוצא, נכנס, אין לו סבלנות הרבה עכשיו לשבת. אז זה דבר מאוד מעניין. אז אני ראיתי לאורך השנים, נגיד שהוא חילוני קיצוני נגד הדת. ביום הראשון של הסמינר הוא שואל שאלות מטריסות, בסרקסטיות, בזלזול. אתה רואה שהוא מתאהב את הדת, אין שום ספק. ביום השני הוא מתמתן, הוא כבר לא כל כך ארסי וכועס, וביום השלישי הוא רוקד עם הרבנים, עם ציצית. רוקד איתם, וכולם שרים, או, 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 איי, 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 מה קרה פה? אז היית חושב, הדרשנים כאלה חריפים, התורה כל כך חזקה, הוא נכנס לדרשות, שינה את דעתו, סוף סוף הבין מה זה להיות יהודי. גם זה קורה לפעמים. אבל בדרך כלל זאת לא הסיבה. מה הסיבה? כל החיים שלו הוא אוכל מאכלות טמאים, אוכל דברים אסורים, אוכל בשר לא כשר, אוכל חסות מלאות בתולעים, אוכל ברוקולי מלא בתולעים, אוכל כל מיני דובדבנים רקובים, רכים, יש בהם מלא תולעים. כמעט כל דבר שאוכלים היום יש בהם תולעים, פטרוזיליה, וכל תולעת זה כמו 5 סטייקים של חזיר. ולפעמים בעלי חסה אחד יש 200 תולעים, תעשו לבד את החשבון. כל החיים שלו הוא אוכל דברים לא טובים שהם נגד האישור של בורא עולם. אסור לאכול את הדברים האלה, זה משקץ את הנפש. עושה אותה משוקצת. והאדם אוכל ואוכל ואוכל ואוכל, ואז מה קורה? פתאום הוא בא לסמינר. כל אדם שיש לו בגוף, כל אדם הוא טמא מהמאכלות הטמאים. הרי איך אדם נוצר? מהאוכל. אדם נוצר מאוכל לא כשר. אז זה דם שהוא לא טהור. מבחינה, אני מדבר מבחינה רוחנית, לא מבחינה פיזית. אז מה קורה? ביום הראשון הוא מתחיל לאכול אוכל כשר לראשונה בחייו. לאט לאט מתחיל להיווצר דם חדש. אבל זה עדיין מעורבב עם הדם הלא כשר. ביום השני מתחיל להיות יותר דם טהור מדם טמא. וביום השלישי אין בכלל דם טמא בגוף. כל הדם הוא דם חדש שיוצר לפי איך שבורא עולם אמר. והכל אצלו משתנה. כל הראייה שלו על הדתיים, כל הראייה שלו על התורה, הכל משתנה. מדהים זה. אז מילא אמרתי, אם הוא היה בדרשות, הדרשות חזקות, הן לא משאירות שום ספק. לא קם אדם אחד ב-25 שנה שראה את הסרט שלי תורה ומדע ב9 שפות שונות והיה לו מה לצייץ. לא קם כזה דבר, לא פרופסורים, לא אתאיסטים, כופרים, שונאי דת, אחד אין לו מה לענות. לגדף, להגיד זה כן, זה לא קשור לנושא. להגיד, אני אומר להם, תגיד דבר אחד, תתרץ קושיה אחת מה שאני שואל פה, מה שאני מראה פה, ראיות מדעיות, שאת התורה של עם ישראל, אדם בשר ואדם לעולם לא יכולה לכתוב. גם תיקח 1,000 גאוני עולם, תחבר אותם שישבו חודש בחדר, שיכתבו דף אחד מהתורה, הם לא יכולים. אין אפשרות כזאת, למה? קודם כל התורה מלאה בנבואות, ובני אדם לא יודעים מה יהיה עוד 1,000 שנה, מה יהיה עוד 100 שנה, מה יהיה עוד 700 שנה, אף אדם לא יודע. זה דבר ראשון, התורה מלאה בנבואות. למשל בקוראן אין נבואה אחת, כלום. יש קטעים שהם העתיקו מהתורה ומהנביאים היהודים, זה כן. אבל מוחמד שהם קוראים לו הנביא מוחמד ומוכנים להתאבד בשבילו,
לא נתן לעולם נבואה אחת. למה? כי הוא ידע שהוא לא נביא. מה, הוא יעשה מעצמו צחוק? יכתוב מה יהיה בעוד 100 שנה ובסוף הכל יצא הפוך, יבעטו בספרים שלו. לכן הלך על קו בטוח. אין שום נבואה בקוראן, אני אומר לכם את זה בהתחייבות. נצרות, שום נבואה. אין בברית החדשה נבואה אחת. הינדואיזם, אין נבואות. בודהיזם, אין נבואות. הנוצרים, לפני 1800 שנה היה זה אפיפיור אחד, קראו לו קונסטנטין, והוא אמר, אחרי חורבן בית המקדש השני, שבורא עולם כל כך כועס על היהודים שכבר החריב להם את בית המקדש פעם שנייה, ולכן היהודים איבדו כבר את המעמד שלהם, שכבר הם לא ה-chosen people, הנבחרים, ובורא עולם לא ייתן להם יותר צ'אנס שלישי, ולכן, שימו לב, הוא פתאום החליט להיות נביא, היהודים לעולם לא יחזרו לארץ הקודש. היהודים הרי נזרקו מהארץ על ידי הרומאים, הגלו אותנו מהארץ, חלק הרגו, חלק גירשו, מכרו אותנו באוניות למצרים, כמו שכתוב בפרשה, נבואה מדויקת מה הולך להיות, וזה באמת קרה 1300 שנה אחרי מתן הרומאים באו, סימנם כנשר, הם באו מרחוק, זה לא גוי שכן, התורה אומרת. גוי אשר אין לו רחמים, לא לטף, לא לילדים, לזקנים, והוא יבוא לארץ ויחריב את בית המקדש, וימכור אתכם לעבדים, וישלחו אתכם למצרים באוניות, ואף אחד לא ירצה לקנות אתכם בתור עבדים, והמחיר שלכם ירד למנת קש של סוס, במילים אחרות 10 שקלים, קש, מחיר עבד, כמו היום, 10 שקלים, כמה עולה קש? כלום. 10 שקלים ואין קונה. זה התורה התחייבה שיקרה, אם נפסיק לשמוע בכל בורא עולם. ובדיוק ככה קרה. באו רומאים, לא ידענו את לשונם, סימנם נשר, אכזרים כמו הנאצים, העלו אותנו על אוניות ושלחו אותנו למצרים. זה לא מובן. מישראל למצרים זה שבוע הליכה. בשביל מה צריך להביא אוניות עכשיו, עבודה כזו קשה, להמיס אנשים, לחתור, לא היה מנועים. לא היה דלק עדיין, מנועים, כיתור, זה. היו צריכים עם משוטים או עם מפרסים. מה, זה כך חודש עכשיו בים עם המשוטים, ככה. בשביל מה צריך את כל זה? תעמדו בשורה, תתחילו ללכת. הלכו למצרים. בשביל מה אנחנו מביאים לכם אוניות? לא מובן. והתורה, ככה יהיה הסוף שלכם. אם תפסיקו לכבד ולשמור את התורה. וככה היה. אז אתם רואים דבר מעניין. אז ממילא, אני התחלתי להסביר שמי שרואה את הסרט הזה, תורה ומדע, הוכחה אחרי הוכחה, הוכחה אחרי הוכחה, אין מה לענות. אדם בשר ואדם לעולם לא יכולה לכתוב את זה. א', התורה מלאה בנבואות. ב', יש בתורה ידע שמוכיח מעל כל צל של ספק שזה שברא את העולם הוא היחיד שיכול היה לדעת את זה. אתן לכם דוגמה אחת. אין לי עכשיו זמן להתמקד על הנושא המדעי, אבל אתם יכולים ללכת ולצפות בסרט, הרב מזרחי, תורה ומדע. תכניס בגוגל, זה יצא לך. אתן לכם דוגמה אחת. התורה אומרת ליהודים, אתה רוצה לאכול דברים שחיים בים, במים, באגמים, אין בעיה. יש תנאי אחד. מה התנאי? צריך שיש שני עדים. כל דבר צריך עליו עדות של שניים. במקרה של הדגים או כל מה שחי בים, התורה אומרת, כל שיש לו קסקסת וסנפיר, תאכלו. מה שיש לו קסקסים וסנפירים, מותר לאכול. אם אין לו קסקסים וסנפירים, לא מרשה לכם לאכול את זה. זה תמה. מה הדגים טהורים? קסקסים וסנפירים, מותר לאכול. דג סלומון, דג בורי, דג טונה, כל אלה. טוב. דברים אחרים, קריש, דולפין, כל אלה, אין להם קסקסים, לא קשרים. כוכב ים, אין לו לא קסקסים, לא סנפירים. שרימפס, אין לו לא קסקסים, לא סנפירים. אז זאת אומרת, כל מה שאין לו או קסקסים, או סנפירים, או שניהם, לא כשר. יש לו קסקסים וסנפירים, כשר. עכשיו, כידוע לכם, יש תורה שבכתב ויש תורה שבעל פה. התורה שבעל פה ניתנה ביחד, בת בבד, עם תורה שבכתב, למשה רבנו בהר סיני לפני 3,333 שנה. הכל ניתן כגוף אחד, והסיבה היא פשוטה מאוד. אי אפשר להבין פסוק אחד מהתורה שבכתב ללא תורה שבעל פה.
קודם כל, בלי תורה שבעל פה, לא נדע לעולם איך כותבים ספר תורה. ספר תורה יש בו מאות של הלכות איך כותבים אותו, על איזה קלף, איך מאבדים את הכתב, איך מסרטטים את הקווים, כמה צריכים להשאיר רווח מתחילת השורה, כמה בסוף השורה, כמה רווח בין פרשה לפרשה, יש אותיות מסוימות שכותבים אותם קטן. זאת אומרת, כל זה זה תורה שבעל פה. אם אחד מהדברים שמניתי לא עשית, הספר תורה זה חתיכת נייר, אין לו שום קדושה. אין, אי אפשר לברך עליו אפילו, שואלים לתורה. אז אתה רואה שיש לך פה מאות הלכות שקשורות באיך כותבים ספר תורה, והן לא כתובות בספר תורה. אז קיבלנו אותם באיזשהו מקום. איפה? תורה שבעל פה. אחר כך, שעכשיו אתה עובר על תרי"ג מצוות. יש 613 מצוות בתורה. בגוף האדם יש 248 איברים. כן, 248 איברים, 365 גידים. רמח איברים ושסה גידים, כן? אז כנגד כל איבר בגוף האדם, בורא עולם נתן מצוות עשה בתורה. מצווה קשורה לאיבר. כל מצווה קשורה לאיבר. טוב, גידים, יש 365 גידים, יש 365 איסורים בתורה. לא תרצח, לא תגנוב, לא, לא, לא. כל לא שבתורה, לאו, מקושר לגיד. ככה שביחד יש 613 חלקים בגוף, 613 מצוות עשה ולא תעשה ביחד. רמח איברים ושסה גידים, תרי"ג מצוות. עכשיו, אי אפשר להבין מצווה אחת, איך לבצע אותה, בלי תורה שבעל פה. אי אפשר. למשל, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. מה ההגדרה של לכבד? לא להרביץ להם? לא לירוק עליהם, לעזור להם כלכלית, לא לשבת בכיסא שלהם, לא להתפרץ לדבריהם, לא לפגוע בהם, זה מספיק, או שצריכים גם לעשות דברים אחרים. מה קורה עם אבא שלך רשע? מה קורה עם אבא שלך הוא רוצח? מה קורה עם אבא שלך הוא פדופיל? האם אתה צריך לכבד אותו? מה קורה עם אבא שלך מפוצץ את אמא שלך במכות כל יום ובביזיונות? האם אתה צריך לכבד אותו או לא? מה קורה עם אמא שלך היא פרוצה שבוגדת באבא שלך והולכת עם גברים כל לילה? אתה צריך לכבד אותה או לא? יש אלפי הלכות בזה. איפה הכל כתוב? כלום, פסוק. כבד את אביך ואת אמך, לעולם לא תדע איך, בלי תורה שבעל פה. דוגמה נוספת. דוגמה נוספת. שמור את יום השבת לקדשו. יש מלאכות, 39 מלאכות שאסורות בשבת. אין שום הסבר בתורה איך לשמור שבת, ויש על זה עונש מוות בסקילה, והנשמה נחרטת לעד ולעולמי עולמים ביום המוות. מי שלא שמר שבת, אין מסכן יותר ממנו לנצח נצחים. ביום הפטירה, הבן אדם הזה לא מפסיק לסבול לנצח. ככה כותב הרמב״ם, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. אין לו כניסה למקום של עם ישראל, הוא נחרט מעם ישראל, לנצח נצחים, ודינו כגוי לכל דבר. ככה כתוב שבע פעמים בשולחן ארוך, אבל לא כתוב בכל התורה איך לשמור שבת. זה הכל תורה שבעל פה. רק כתוב מה העונש, יש דוגמה אחת, מילות תבערו יש בכל מושבותיכם, ודוגמה לא להוציא מרשות לרשות, וכל מה שיודעים זה שכתוב שכל המלאכות שהיו עושים בעשיית המשכן, שזה בית מקדש נייד, אסור לעשות בשבת. ואיך עושים את זה? הכל מסכת שבת, ככה מסכת אבה. כל זה קיבל משה בהר סיני. יש ברית מילה. כתוב, והיה לאות בבשר אורלתכם. ביום השמיני, נכון? ככה כתוב, אימול כל בן זכר, שומעים? כל בן זכר, צריכים למול אותו, לחתוך את אורלתו, ככה כתוב, זה כל מה שכתוב. עכשיו, מה זה אורלה? לא כתוב. יש לך עכשיו 3 מיליון יהודים, מקבלים עכשיו את התורה שבכתב. אומרים, אוקיי, כתוב כאן שביום השמיני, כל זכר שנולד צריכים לחתוך לו את האורלה. בואו נבין עכשיו מה זה אורלה. ראובן אומר, כנראה שזה הציפורניים. מה זה לחתוך? משהו שאפשר לחתוך, ציפורניים. שמעון אומר, לא, זה השיער. יצחק אומר, לא, זה הציפורניים של הרגליים. דוד אומר, לא, זה לא יכול להיות. אז כנראה פה מדובר. משהו מהבשר, אולי מהאוזן.
אחד אומר, לא, אולי זה השערות שבאף. כבר יש לך 200 דעות, מה זה אורלה? זה, אף אחד לא יודע איפה לחתוך. עם איזה כלים חותכים? מה קורה עם התינוק צהוב? עכשיו תחתוך, יצא לו דם, הוא ימות. מה קורה אם הוא נולד בשבת? אז היום השמיני של הברית נופל בשבת, הרי כתוב שאסור לחתוך בשבת. אסור להוציא דם בשבת. אז יש עכשיו אלפי הלכות שקשורות לברית מילה, לחמם מים חמים, לתינוק, חייבים לפני שבת, אפשר בתוך שבת, אפשר להשתמש בגוי, אי אפשר להשתמש בגוי, כל כך הרבה הלכות יש. איפה כל זה כתוב? הכל תורה שבעל פה. עכשיו, יעלה על הדעת שיש 39 עבירות בתורה שהעונש עליהם הוא קראת. ונחרטה הנפש האם מהמאה, או ככה כתוב, ונחרטה הנפש האם ישראל. ולא יהיה כתוב בשום מקום בתורה איך שומרים את המצוות האלה. תאר לך שעכשיו אדם בא רוצה להתקבל לעבודה אצלי במשרד. ואני בא אומר לו, טוב, אתה מבין במחשבים? אומר כן. אני אומר, הנה זה המחשב שלך, אתה מרוויח 10,000 שקלים בחודש, שב פה, אתה עובד מ-9 עד 5, תתחיל לעבוד. אומר, בסדר, מה אתה רוצה שאני אעשה? תבין לבד, ואם לא תבין, אני מפוצץ אותך. ואני נותן לך כנסות, ואם אתה תמשיך לא להבין, אני מעיף אותך מהחלון, ואני אגמור לך את הקריירה. תגיד, רגע, אלוני, תירגע, אני באתי לעבוד, אני רוצה לעשות, תגיד לי איזה פרויקט, תדריך אותי מה לעשות. לא, לא אומר לך, אתה תעשה, ואם לא, אני הורג אותך. אדם שיעשה כזה דבר, יש משוגע יותר מנו. מכירים? אתם מכירים פעם מישהו שעשה כזה דבר? אם הייתם רואים בוס שככה מתנהג לפועל שהיום הגיע לעבודה פעם ראשונה, מה היינו אומרים עליו? חייב אשפוז, מסכימים? אז מה אתם אומרים, שבורא עולם יותר גרוע מהחולה נפש הזה? שהוא נתן לנו 613 מצוות, מתוכם חלק מהם יש על זה עונש מוות נוראי, חלקם יש על זה עונש קראת לעד ולעולמי עולמים, ולא יסביר לנו באף מקום בתורה איך לקיים את המצוות. אז כמובן שזה לא ייתכן. אבל לא צריך להיות כאלה גאונים לעשות חקירה שכלית. זה כתוב במפורש. אלה התורות, מלשון רבים, והחוקים, והמשפטים, ולוחות האבן, אשר שמתי ביד משה בהר סיני. חוקים, משפטים, תורות, ולוחות האבן, אשר שמתי ביד משה בהר סיני. יש לפחות 3 פעמים בתורה, כמדומני מה שאני זוכר, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עשה כאשר הראתיך בער. תעשה כמו שהראיתי לך בער. זה לא כתוב באף מקום בתורה. אבל אתה כבר יודע, כי אני בהר סיני לימדתי אותך גם תורה שבעל פה, לא רק תורה שבכתב. ושם הראיתי לך איך מכינים מנורה. ושם הראיתי לך עוד כל מיני דברים. עכשיו תשאלו, למה בורא עולם סיבך את העניינים והפריד בין התורה לחלק בכתב וחלק בעל פה? למה שלא יהיה הכל בכתב? נכון? הכל יהיה כתוב ונגמר. למה צריך לסמוך עכשיו שזה יעבור מאב לבן, מרב לתלמיד, לדורי דורות? התשובה, אם הכל היה כתוב בתורה, אתם יודעים מה היה הגודל של התורה? מהאוהל שם עד לנדנדה שם. כמה זה? 30-40 מטר? זה היה הגודל של היום, התורה היא כזה רוחב, נגיד 40 סנטימטר, רוב האנשים לא יכולים להרים אותה, מרוב שהיא כבדה. אתם יודעים, בבית כנסת, הרבה פעמים מחפשים מישהו בריון, רואים איזה אחד עם שרירים, בואו, תן לו אגבה. אשכנזים, הם עושים אגבה ככה עם שני המקלות, אז לפעמים זה מאוד כבד, במיוחד עם הכל בצד אחד. אז צריך מישהו בריון, אחד בקושי יכול להרים את התורה איך שהיא עכשיו. עכשיו, אם אתה רוצה להכניס שם את התורה שבעל פה, תכפיל את זה פי 200. מי יכול להרים את זה? צריכים 70 איש להרים את התורה. זה לא מציאותי. דבר שני, יש לזה סיבה הרבה יותר עמוקה. הרי בורא עולם בחר את עם ישראל מכל העמים. כתוב בכם, בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. בנים אתם להשם אלוקיכם. אתם הבנים שלי, בחרתי בכם. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים האלו. כי את כל התועבות האלו עשו הגויים ועקוץ בם. מה זה עקוץ בם? מה פירוש המילה עקוץ? מה זה קץ? סוף.
גמרתי איתם. בלשון העם, איך אומרים, אני משה גמרתי. אל תזכיר את השם הזה פה, גמרתי איתו. זה נקרא עקוץ בם, ירד לי מהעיניים. בורא עולם אומר, אני אביא אתכם לארץ כנען, אני מעיף משם את הגויים שגרו שם, הפריזי, הגרגשי, היבוסי, החיבי, הכנעני, כל אלה. מעיף אותם משם ונותן לכם את הארץ. כי נשבעתי לאבותיכם, לאברהם וליצחק וליעקב, שלזרעם אתן את הארץ. וגם, לא שאתם צדיקים גדולים, בתורה כתוב, כי לא מצדקותכם, אתם לא צדיקים בכלל. כל הזמן התלוננתם במדבר, אתם עם קשי עורף, אתם כפויי טובה, יש הרבה בעיות איתכם, אבל הם הרבה יותר גרועים ממכם, אז אתם הרע במיעוטו, לכן אני מעיף אותם ונותן את הארץ לכם. אבל לא תימכר הארץ לצמיתות, כי לי הארץ, אני הבעל הבית של ארץ הקודש. מה כתוב על ארץ הקודש? ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה. למה הדבר דומה? יש אדם, יש לו, יש אנשים עם אספנים של שעונים. אתה פותח את המגירה, יש שם נגיד 200 שעונים. או נשים שיש להם הרבה תכשיטים, כזה טבעת, כזה או יעלום, רובי. עכשיו, אם אחד מהם חביב עליו, השעון הזה, הוא אוהב אותו הכי הרבה, אז הכי הרבה הוא מסתכל עליו. יש עוד הרבה, גם הוא שעון נחמד, גם זה, אבל רק על זה הוא מסתכל. כל הזמן מרים אותו, ממשש אותו, שם על היד, מסתכל במראה. מה עם האחרים? איך אומרים? בסדר. זה בדיוק מה שבורא עולם אומר. יש את כל העולם, רודו, אמריקה, ארצות ערב, אירופה, הכל נחמד, אבל ארץ ישראל זה התכשיט שלי. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, ממוקדת בה, מראשית השנה ועד אחרית השנה. אז כזה, כשברוך הוא אומר לעם ישראל, אני מכניס אתכם לארץ, אני מעיף משם את כל העמים האלה עם הצבא הכבד שיש להם. לכם אין צבא בכלל. באתם עם נשים, ילדים, 40 שנה, טלטלה במדבר, ואין לכם מה לדאוג. אני הבטחתי לכם את הארץ, אתם מקבלים את הארץ. קודם כל, איזה אדם בשר ודם יכול היה להתחייב על כזה דבר בלתי אפשרי? מי? זה כמו שעכשיו אני אקח קבוצה של האינדיאנים האמריקאים שנשלו אותם מכל האדמות. הם מפורדים ומפורזים בכל העולם, בארצות הברית, בקנדה, בגואטמלה, פרזרו אותם בכל דרום אמריקה שם, מכל סנטרל אמריקה, והם בכלל אין להם שום כוח, לא כלכלי, אולי יש להם קצת, נתנו להם קזינו כדי להשתיק אותם בלי מיסים, כדי שישתקו, חלק מהם יש להם קצת נפט גם, אבל באופן כללי אין להם מדינה, אין להם נציג באום, אין להם דגל, אין להם המנון, אין להם צבא, אין להם כלום. אין להם בעצם שום ערך. עכשיו אני לוקח לך עכשיו 3 מיליון אינדיאנים, אספתי אותם ממקסיקו, מכל מיני מקומות, מקנדה, מאלסקה, לא יודע איפה, הבאתי את כולם, ואני אומר להם, רבותיי, אני עכשיו לוקח אתכם לארצות הברית, אני מעיף משם את כל האמריקאים, את כל הקנדים, את כל, אני יודע מה, רוסים, סיני, לא יודע מה, מדינות עם צבא מסיבי, מעיף אותם ונותן לכם את הארץ. יש מישהו מהם שהיה בכלל מסתכל עליי? איך לך, אתה הזוי, אתה משוגע, אתה מה? איך תיתן לנו כזה ארץ? אנחנו לא יכולים לעמוד בפניהם בכלל. אבל זה מה שבורא עולם עשה, אמר אני נותן לכם את הארץ. אבל בורא עולם אמר, אני נותן לכם את הארץ משתי סיבות. אחד, בגלל שאהבתי את אברהם, יצחק ויעקב, שהם היו צדיקים אמיתיים ולא כפויי טובה והתמסרו לי ב-100%, ונשבעתי להם שלזרעם אתן את הארץ ושלא אחליף את זרעם באף אומה אחרת. לעולם, כמה שיעשו עבירות, לעולם אני לא אחליף את עם ישראל בעם אחר, אני יקה בהם בלי סוף, זה כן. הם יקבלו איסורים בלי סוף. לא היה לנו יום של מנוחה עד היום. אבל לעולם אני לא אמיר אותם באומה אחרת. הם תמיד יהיו העם הנבחר. ושמה כתוב שאני מתעב את הגויים האלה שחיו בארץ. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים והקוץ בם. נמאס לי מהם, ירדו לי מהעיניים. וזה מה שעושים פה בארץ. ממלאים את הארץ בתועבה. תועבה, תועבה, אין הבדל. זו מילת גנאי נוראית בעיני בורא עולם. על הגויים, מה הוא אמר? כי את כל התועבות האלה עשו הגויים, ומה קרה?
עקוץ בם, גמרתי איתם, לא רוצה להסתכל עליהם. ופה בארץ מילאו לך מאות אלפים גאים, תועבה בכל מקום, מועדונים, ברים, תוכניות טלוויזיה, זרקו את תורת ישראל לפח, עושים בדיחות על דוד המלך וכל האנשים הכי קדושים שהיו בהיסטוריה בתוכניות סאטירה, וזוגדים לסוטים שאין להם שום קשר לבורא עולם, כלום, מנותקים, הנשמה שלהם מלאה בקליפות מהעבירות האלה. זה לא אני אומר, זה התורה אומרת, אתם אל תגידו עליי כלום, אני רק אומר לכם מה כתוב. אם אתם לא מסכימים, אז יש לכם בעיה בורא עולם, אני שום דבר, לא לטוב, לא לרע. כמו שאם אני אומר משהו שמוצא חן בעיניכם, לא מגיע לי על זה קרדיט, אם אני אומר משהו שלא מוצא חן בעיניכם, לא מגיע לי על זה ביקורת. כיוון שאני להבדיל מאחד שבא לדבר על כלכלה, או על פוליטיקה, או על אומנות, או על ספורט, אז אתה בוחן אותו לפי הידיעות שלו והדעות שלו. אבל אני לא בא להביע דעתי בכלל, אני רק אומר מה כתוב, זהו זה. לא, אני לא באתי עכשיו לתת שיעור בפוליטיקה, ודעתי היא ככה, וצריכים לשמוע בקולי, שום דבר. אני רק אומר לכם עם ראיות ברורות מה כתוב. עכשיו, אם תבוא ותגיד לי, שמעתי מה אתה אומר, אבל אני לא מאמין שהתורה מבורא עולם, אני מסופק. או, פייר, פייר דיל. אז אני ב-20 דקות מוכיח לך שאת התורה, אדם בשר ואדם לא יכול להלכת. אני מביא לך כמה ראיות, כמו שהתחלתי בדיוק ותכף אני אסיים, אחרי שאתה רואה את הראיות, אז אתה לא מטומטם, אתה מבין את זה, רק זה שברא את העולם יכול היה לכתוב. וליד זה הוא כתוב, משכבי זכר תועבה. זכר עם זכר שמקיימים מין כמו גבר ואישה, זה מתועב בעיניי. ואני מצווה להוציא להורג מי שעושה כזה דבר בסקילה, שזה עונש הכי נוראי שיש, אין יותר גרוע מזה בתורה. וגם בנוסף לזה, ונחרטו הנפשות האלה מישראל, אני גם קוראת אותם לעד ולעולמי עולמים, למי שיסתפק עם בורא עולם הוא בעד מצעדי גאווה או נגד, אני חושב שהתשובה היא די ברורה. זה לא משנה מה אני חושב. אני מצידי, דוגמה, נגיד, שדעתי הייתה, עזוב, חיה ותן לחיות. כל אחד שיעשה מה שבא לו, מה אכפת לי? רוצה להיות, לא רוצה, זה מה שלא, מה אכפת לי אני? לא נכון. התורה אומרת, כל יהודי שאכפת לו ממני חייב למחות שהוא רואה שרומסים את התורה שלי ורומסים את החוקים שעשיתי בטבע והורסים את העולם ומקלקלים את העולם ומביאים טומאה לארץ ישראל. זה מביא אסונות על כל עם ישראל, כי כל ישראל ערבים זה לזה. למשל, אתה ממשפחה של 10 אחים, ואבא שלך ואמא שלך ו10 אחים ואחיות חיים בבית, ויש לך אח אחד מכור לסמים ולהימורים ומתחיל ללכת לקחת הלוואות בשוק האפור. כל אדם בר דעת יודע מה יקרה בעוד שבועיים. יבואו לפה כל מיני עבריינים עם קעקועים וקרחות, ויכנסו פה בחדר ויגידו, יש לך 100,000 שקל לשלם אדון כהן. והוא יגיד, מי מכיר אתכם? הבן שלך לקח הלוואות בקזינו וקנה סמים ולא שילם. אז כולם מבינים שעוד מעט יפוצצו את כל המשפחה, גם את האמא וגם את האחיות וגם את האחים, ולא יודע מה יעשו להם. כבר חייהם יהפכו לחיי גיהנום. אז תאר לך שאחד מהאחים שאחיו מתחיל לעשות את הדברים האלה, יגיד, עזבו אותו, חיה ותן לחיות. זה עולם דמוקרטי, חופשי. מה חופשי? אתה עושה חור באונייה, כולנו נטבע יחד איתך. אתה עושה מעשים של בהמות, כולנו שוקעים לגיהנום יחד איתך. בגלל שברגע שאני רואה אותך מתחתן איש עם איש ומכעיס את בורא עולם ואני לא פוצה פה, ולהפך, אני עוד תולה דגל שלהם אצלי במרפסת לאות הזדהות, אני לא פחות פושע מהם. ומה, סליחה, כבוד הרב, גילמנו לך. כן. ומה אתה עושה בשבילך בן כזה? מה אתה עושה? אתה תקרב אותו. כמו שהקדוש ברוך הוא... כן, בן כזה זה משהו אחר. אני אסביר לך. אין לי אני חיוב לחנך את השכנים ולגדל אותם וללמד אותם דרך ארץ. כל אדם יש לו הורים, זה תפקידם. הורים ומחנכים בבית הספר. בן שלי, אני בייביסיטר שלו. מהיום שהוא נולד, בורא עולם הפקיד אותו בידי, תפקידי לחנך אותו. עכשיו, אם הבן הזה יש לו נטיות כאלה, או אפילו, זה לא רק זה, זה לא הדבר היחיד שהוא רע, יש הרבה דברים אחרים רעים, יש אחד שיש לו נטייה לגנוב, יש אחד שקרן כרוני, יש אחד מפוצץ בגאווה ומשפיל אנשים כל היום, יש הרבה בעיות אצל הילדים, זה לא הבעיה היחידה, כן?
אז ברגע שיש לך כזה ילד, זה התיקון שלך. אתה צריך להתמודד עכשיו עם השלילי שיש בו, לנסות לשפר אצלו דברים, לעודד אותו על הדברים הטובים שהוא עושה, ולהיות יד ימין מקרבת, יד שמאל דוחה. כמו שאומרים באמריקה, המקל והגזר. לא להעיף אותו. לא להעיף אותו. אז אני אסביר לך משהו. תראה, דרך אגב, הומוסקסואל הוא לא יותר גרוע ממחלל שבת. שניהם יש להם עונש מוות בסקילה וקראת. ושניהם נחרטים לעד ולעולמי עולמים. זאת אומרת, ברגע שאני רואה אחד כזה עם שיער צבוע ומתנהג כמו אישה ועגילים וכל מיני כאלה ומסתובב ערום ברחוב, ואני רואה אחד שהוא עורך דין, מצליח, חבר כנסת, ראש ממשלה, שהוא מחלל שבת, שניהם פושעים באותה מידה בעיני בורא עולם. בעצם, המחלל שבת הוא יותר פושע מההומו, ואני אסביר לך גם למה. כי הומו זה תאוות החומר, תאוות הגוף. קשה להתמודד עם תאוות הגוף, כמו שכל אלה שמעשנים יודעים שזה הורג אותם, אבל עדיין קשה להם להפסיק, וזה גם עולה להם כסף, וגם המסוממים יודעים שההרואין יהרוג אותי ויגמור לי את החיים, אבל קשה להם להפסיק. גם ההומוסקסואל יודע שאלה שמכירים את התורה, אלה ששומרים מצוות, ויש להם את הנטייה הזאת, הם יודעים שזה חורבן לנצח שלהם ולנשמה שלהם, וקשה להם להפסיק. לעומת זאת, מחלל שבת, איזה תירוץ יש לו? מבקשים ממנו לשבת בבית, לאכול, ליהנות, לשיר, לישון, ללכת לפגוש את החברים בבית כנסת, להיות קצת עם האישה והילדים, לבוא לשיעור תורה, ליהנות. מה מבקשים ממנו? עכשיו תאהבו את החומר, תסבול, תרעד, תקבל הוויות בגלל שאתה לא נוגע בסמים? מה מבקשים ממנו? זה סתם נטו רשעות, כפיות טובה בבורא עולם. אין פה עכשיו מלחמה, נכון, אלה שמעשנים כבד, זה אותו דבר, קשה להם בגלל הסיגר, הרבה אנשים אמרו לי, אני מאוד רוצה לשמור שבת, הסיגרות הורגות אותי. אז אני אומר לאנשים האלה, ביום כיפור אתה מעשן, חס וחלילה. מה פתאום, יום כיפור, אני אומר לו, שותה שכמוך, שבת הרבה יותר חשובה מכיפור. שבת זה אות עם בורא עולם, זה מעל הכל. כתוב, אנחנו עושים קידוש, מה אומרים בקידוש? אנשים אומרים את זה 1,000 פעמים ולא שמים לב. בואו אני אקריא לכם מילה במילה. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. ברית עולם. השבת זה ברית נצחית. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. יש מילים יותר נוקבות מזה? זה שברא את כל העולמות, כל הגלקסיות, אומר לך, בוינה, אתה בן שלי, אני קוראת איתך הסכם נצחי, תן יד, תלחץ לי את היד חזק, לפני שאני אתחרט, מהר. ברית עולם, לא ברית של חודש או שנה או 10 שנים או 100 שנה או 1,000 שנה. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. למה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. לא נברא כלום ביום השביעי, בורא עולם יצא להפסקה. ברא את העולם ב6 ימים, סידר את הכל, כל דבר במקומו, יום השביעי יום רוחני. יום קדוש, יום מבורך. מה כתוב על יום השבת? שקדוש ברוך הוא בירך אותו. זה יום מבורך, זה לא כמו שאר הימים. ומי שעושה את שבת יום חול, זה מה שנקרא מחלל שבת. לוקח דבר קדוש, שבורא עולם שם עליו חותמת קדוש. יש לך בקאפ, אני רואה. טוב. בסדר. אז בורא עולם... בורא עולם נתן לנו יום קדוש, והאדם, אותו איציק או אבי שמחללים שבת, הם לקחו את היום הזה שבורא עולם שם עליו חותמת קדוש, זרקו את הקדוש, הדביקו לו מדבקה חדשה, יום חול. ולכן המשך הפסוק, אחרי שאומרים ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם, מה ההמשך של הפסוק? מחלליה מות יומת. כותב הרמב״ם, מות בעולם הזה, ימות לפני גילו, היה צריך להיות נגיד עד 85, ימות 78,
היה צריך לחיות על גיל 100, מת גיל 85. מות יומת, מות בעולם הזה, יומת לעולם הבא. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. עכשיו תראו דבר מעניין. שמחילה הרב, אם יש לכל שאלות הרב, רגע נושא שאלה לגבי מה שאמרת, דיבר הבחור היקר פה לגבי מישהו שיש לו ילד שהוא... אני עוד לא סיימתי לענות לו, חכה, עשר לענות. הקטע הוא שאם הוא יישאר בבית... רגע, רגע, נגיע, נענה על זה, אל תדע. הבנתי, תודה. תכין כבר את האוין בטריה חדשה, כי תכף גם זה עוד מעט. אתה עוד לא מבין מה זה השטן. הוא יש לו הרבה דרכים. טוב. אז רגע, אז מחלל, אבל תראו איזה דבר מעניין. בזמן שהם באו להחליף את המיקרופון, לא היה כאן אחד שיסתכל עליי. כולם הסתכלו עליהם. זה כתוב בתורה שמשה רבנו קיבל את לוחות הברית והקדוש ברוך הוא אמר לו רד כי שיחת עמך רד, העם הזה הערב רב שאתה הוצאת ממצרים עושים עכשיו עגל ומסכה ורוקדים סביב אז משה כבר שמע מבורא עולם שיש שוד ושבר למטה אבל עד שהוא לא ראה את זה בעיניים הוא לא שבר את הלוחות אומרים חז"ל כי כוח הראייה הרבה יותר חזק מכוח השמיעה. בגלל זה, כשאנחנו נותנים למישהו דרשה לשמיעה או דרשה לצפייה, הצפייה היא הרבה יותר אפקטיבית. מראים לו גם תמונות וזה, כאילו משה רבנו. בווידאו שלי יש לי הרבה וידאו עם כל מיני גרפיקה וזה. זה משפיע הרבה יותר. אני, היה לי הזכות, לא יודע למה בורא עולם נתן לי כזה זכות, אבל הייתה לי הזכות להוציא לאור את הסרט וידאו הראשון בתולדות עם ישראל להחזרה בתשובה. מי זוכר איך קראו לו? לפני 23-4 שנה. לא היה בכלל וידאו, היה רק קלטות טייפ. לא היה דיסקים, לא היה DVD אז. היה רק קלטות טייפ. בדיוק, אינפורמציה אלוקית. השם זיכה אותי להכיר במאי סרטים מארצות הברית בשם יובל עובדיה, שעד היום הוא עושה סרטים פה. אז הוא היה חילוני עדיין שחקן, הוא שיחק באיזה סרט, הוא גם היה במאי. הוא הלך להוליווד וקיבל איזה פרס, אתה יודע, עם אוסקר כזה, על הסרט, הוא הוציא איזה סרט על סוכן מוסד. והוא היה גם אחד השחקנים בסרט, הוא היה סוכן מוסד בסרט. והוא קיבל HBO, שזו חברת סרטים הכי גדולה, בחרה בסרט שלו מתוך, אני חושב, 1,000 סרטים להקרין את זה. אז כבר זה, הוא עמד להתאשר. ואז אני הלכתי לתת דרשה ככה ערב כזה במנהטן, בדירה במנהטן, והוא היה אחד האנשים שם. ובסוף הדרשה כולם הלכו והוא נשאר לדבר איתי שם במטבח, עוד איזה חצי שעה. סיפר לי שהיה לו סבא צדיק, עיוור וכו', ואז התחלנו לדבר, הזמנתי אותו אולי לשבת, כל השבת שאלות, תשובות וכו', חזר בתשובה. אמר לי, אני מתקשר לסוכן שלי, לעורך דין, אומר לו, קח את הסרט, לא רוצה לשמוע יותר על הוליווד, לא רוצה להיות מחטיא רבים, לא רוצה לעשות סרטי תועבה, קח את הסרט, קח את הזכויות, לא רוצה לשמוע ממנו. אז רגע, אתה רק שבוע בדת, לא מעניין אותי, אני הולך לישיבה בארץ, אני עד עכשיו 36 שנה בזבזתי, לא ידעתי כלום על החיים, עכשיו בגיל כזה אני מתעורר, אני אבזבז עוד זמן, בא פה לישיבת נתיבות עולם בבני ברק, ישיבה של כל הטייסי קרב וכל הקיבוצניקים למיניהם ואנשי הבוהמה. למד פה תקופה, באתי לארץ כעבור כמה חודשים, אומר לי אני רוצה שתעשה שיעור אצל ההורים שלי ברמת גן, יש להם דירת גג, אני מזמין את כל הדודים, דודות, כל השכונה, יהיה מלא. אמרתי לו בטח, באתי נתן שם דרשה 4 שעות, אל תפחדו, היום זה לא יהיה 4 שעות, 4 שעות. דיברתי שם, הוא חתך מתוך 4 שעות 72 דקות, אמר לי, תן לי את כל השקופיות שלך, תן לי את כל החומר, אני הולך לעשות סרט שאנחנו נהפוך את העולם. התחלתי לצחוק. לא היה מונח כזה לעשות סרט עם וידאו, עם מוזיקה. לא, זה לא היה דבר שאנשים חשבו עליו. אמרתי לו, מה זאת אומרת סרט?
אומר, כן, אתה תראה את ההבדל בין דרשה רגילה שאתה מדבר לבין סרט עם תמונות וזה, אתה לא תכיר, זה שמיים בארץ. צחקתי, אמרתי לה, יש להפסיד, בואו נראה על מה הוא מדבר. שלחתי לו את כל החומר. עבד, אז לא היה כמו היום תוכנות מחשב, היה לו קופסה כזאת גדולה. עבד על זה 300 שעות. היום אפשר לעשות סרט ב-30 שעות, אפילו פחות. 300 שעות הוא עבד על זה, בחינם, לשם שמיים. ואני עשיתי את הדרשה, גם כן בחינם לשם שמיים, וגם לא ידעתי שיצא מזה סרט כזה מפורסם. אז שנינו עשינו מכל הלב, בגלל זה היה בו ברכה. איך שהסרט יצא, עשרות אלפים התחלנו להפציץ, תרגמו לאנגלית, לעוד שפות. בכל העולם זה התחיל ללכת חזק. בעקבות הסרט הזה, כולם הבינו את הפוטנציאל, התחילו לעשות וידאו. איזה אחד הקים אתר של סרטי וידאו, כל הרבנים התחילו לעשות וידאו. זה היה הסרט הראשון, תודות עם ישראל. עכשיו אותו דבר פה. זמן שאני דיברתי על דבר כזה חשוב, איך שמישהו בא עשה איזה פעולה שזה וידאו, הסתכלו כולם עליו. עכשיו אם מישהו ייכנס פה בדלת, מיד כולם מסתכלים. למה? זה דבר ויזואלי. הבנתם? ככה זה אנשים. זה, לכן אסור להשיח את דעתם של האנשים. וזה אחד הניסיונות, למשל בחור לומד בישיבה, דלת נפתחת, תשימו לב, ישר הוא מסתכל, מה אתה מסתכל? מי כבר בא? משיח הגיע? זה מזכיר לי איזה סיפור, שהיה זה אחד נאשם ברצח, וכבר סוגרים עליו במשפט, זהו, כבר חבר המושבעים עומד להרשיע אותו, כל הראיות, אין לו כבר, הוא לא יכול לצאת. פתאום העורך דין שלו אומר, רבותיי, אני הולך עכשיו להוכיח לכם איזה טעות עמדתם לעשות. עמדתם לשלוח אדם חף מפשע לכיסא חשמלי. בעוד 10 דקות ייכנס כאן לחדר בית המשפט הרוצח האמיתי. והתוודע למעשה, ותראו כולכם איך הולכתם שולל. כבוד השופט, אני מבקש 10 דקות הפסקה. שופט, כעצמו סקרן, אומר, בבקשה, 10 minutes break. כולם יושבים, מסתכלים על הדלת, מחכים לביאת משיח. מסתכלים, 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 9 דקות, 9:30, 10, 9, 8, 2, 1. משיח לא בא, משיח לא מצלצל. לא הגיע הרוצח. השופט מסתכל בזעם על העורך דין, תגיד לי, יש לך זמן לבדיחות? איפה הוא? לא יודע, כבוד השופט, אולי הוא מתעכב רגע. נו, נו, רבותיי, אין לנו זמן לבדיחות. רק רגע, אדוני, שנייה רגע. תראה רק מה זה. במשך 10 דקות, כל האנשים בחדר בית המשפט הסתכלו על הדלת בכיליון עיניים. כולל אדוני השופט. כולכם חיכיתם לרוצח האמיתי שייכנס. זאת אומרת, אין כאן אחד שבטוח שהקליינט שלי הוא הרוצח. אתם עומדים להוציא אותו להורג עם כזה ספק? אלם בבית המשפט. תרגיל מבריק. השופט קורא למושבעים, מיד לחדרי. כנסו לחדר. השופט אומר, אני דוחה את הדיון למחר, מחר נמשיך. יושבים המושבעים בחדר. מה היית אומר? זהו, נגמר המשפט. למחרת חוזר חבר המושבעים, חוזר הנאשם, אומר השופט, חבר המושבעים יגיד לנו מה הפסק דין. קמה איזו אישה אחת, אומרת, הערב הזה יהיה לרפואת שירן בת חנה, ולעילוי נשמת שאול בן שמחה, ולאורלי בת אסתר ומשה בן תמר. אומרת, מצאנו את הנאשם אשם, גילתי. איך גילתי אחרי כזה דבר? כולם בהלם, העורך דין צועק, איך ייתכן? כזה ספק ואתם אומרים גילתי? השופט אומר, סבלנות, תסבירי. אומרת, אני שכנעתי את כל חבר המושבעים שהנאשם הוא הרוצח האמיתי. איך עשית את זה? פשוט מאוד. בזמן שכולם הסתכלו על הדלת, אני הסתכלתי על הרוצח. והוא היחיד שלא הסתכל על הדלת. כולם כאן הסתכלו על הדלת חוץ ממנו. ואם הוא לא היה רוצח, הוא היה רץ לדלת. מהחלון כבר מחפש
האם יבוא עזרי? איפה הישועה? אבל הוא לא הסתכל פעם אחת לדלת, כי הוא יודע איך הוא חנק את האישה הזאת באכזריות. אין אף אחד להיכנס. לכן שכנעתי פה את כולם, לפי הראיות שיש בידינו, אין ספק. מצאו אותו השם. אז זה העניין. טוב, נחזור עכשיו לשאלה. אז באמת, שיש לך ילד כזה, אתה צריך להתמודד איתו. לא זורקים ילד, לא מישיבה, לא מבית ספר, ולא מהבית בקלות. צריך ממש ממש סיבה רצינית מאוד לזרוק ילד מהבית. הכלל הוא כזה, אם הילד לא הורס את שאר האחים והאחיות שהם בבית, אפשר להשאיר אותו. למשל, יש לך וילה ויש לך בייסמנט, תעשה לו חדר למטה, ותגיד לילדים, אף אחד לא יורד. אל תיכנסו לשם, הוא שם לעצמו טלוויזיה, אינטרנט, כל מיני דברים שזה לא טוב לילדים אחרים. אז אם יש כזו מציאות, אז כמובן, לא זורקים אותו מהבית. אם הוא מכבד, יש ילדים ירדו מהדרך, אבל הם נותנים מוסר לאחים הקטנים. תיזהרו לו להיות כמוני. ראיתם, אני איזה שטות עשיתי, עזבתי את הישיבה, נהייתי נרקומן. תיזהרו, הלך לי החיים. אז עד רבה הוא מועיל. כי הילדים הקטנים נכנס להם פחד לא להפך לכמו. אז כל עוד הוא מכבד, הוא שם כיפה בשולחן, הוא לא מתחצף, לא מרביץ, לא מקלה, לא עושה דברים שאסור. אז למה שתזרוק אותו? אם הוא הורס לך את שאר הילדים, אז יש לך ארבעה נגד אחד, אז ארבעה יותר, עדיף על אחד. עדיף להפסיד אחד מאשר את כל החמישה. אז אם אפשר לשלוח אותו לאיזה מוסד ששם יש פנימיה, בסדר. אם אפשר לשלם כסף לאיזה משפחה, איזה זוג מבוגרים שכבר חיתנו את הילדים, שיתנו לו חדר אצלם בבית וכו', מילא. ואם אין שום דבר, אז צריכים ללכת לרב גדול, רבנים יש להם אחריות, הם יודעים מה זה נשמה, הם לא יזרקו ילד סתם לרחוב, ואחרי שהם שומעים את כל השיקולים, יגידו לך מה לעשות. אני מאוד מתנגד לשיטה הזאת של לזרוק. לדעתי, הישיבות בעצמם היום, הם עם יד קלה על ההדק. אחד הסיבות, כי בני האדם בדור הזה הולכים ונהפכים ליותר סוציומטיים, יותר ויותר אנוכיים. וכיוון שאנשים הם עצלנים ואנוכיים וחומרניים, אין להם הרבה סבלנות להשקיע לאנשים אחרים. האגואיסטיות חוגגת, גם בקרב הרבה דתיים. אמנם אצל הדתיים יש הכי הרבה חסד בעולם, אצל החרדים יש מאות גמחים ועזרה לזולת וכל מיני דברים שאין לזה באף מקום בעולם, אין על זה חולק. אבל גם אצל החרדים והדתיים יש לאט לאט הידרדרות ושחיקה גם בדבר הזה. וגם המלמדים, המורים שבדורות הקודמים היו מוכנים למות על ילד, היום אין להם הרבה סבלנות לילדים. הם באים להעביר את השיעור גמרא וללכת. וכיוון שזה ככה, אז היום על כל דבר קטן ישר קוראים לאבא, תמצא לילד שלך בית ספר אחר, וזורקים אותו. מעשה שהיה בדור הקודם, היה הרב בן ציון אבא שאול זצל, שהיה גדול עולם, הוא היה ראש ישיבת פורת יוסף. פעם בא אחד המחנכים שם אליו לחדר, אומר לו, כבוד הרב, הגיעו מים עד נפש, יש לי תלמיד בכיתה, הורג אותי, הורס את השיעור, מפריע לכולם, אי אפשר כבר להחזיק אותו פה בישיבה. תעיף אותו, תציל את כולם, תעיף אותו. אמר לו הרב בן ציון, שמע, זה לא פשוט לזרוק ילד, נער לרחוב. אתה יודע, ההידרדרות היא מסיבית. אתה מוכן לקחת כזו אחריות? שמע, זה לא פייר לאחרים. לקח הרב בן ציון עט ודף, התחיל לכתוב, שם המלמד, נגיד שקראו לו יצחק כהן, אז הוא כותב, אני יצחק כהן מקבל על עצמי באחריות מלאה, שמרגע שזרקנו את התלמיד פלוני אלמוני מבית הספר, מרגע זה והלאה, כל ההידרדרות הרוחנית שלו, כל השבתות שהוא יחלל, כל הגנבות שיגנוב, כל הלשון הרע שידבר, כל הניאוף שהוא יעשה, כל מה שיעשה נגד השם ותורתו, אני מקבל על עצמי אחריות מלאה. אמר לו, בבקשה, תחתום, והוא יוצא הרגע מהישיבה. המלמד החזיק את המכתב, קורא את זה עוד פעם ועוד פעם ככה.
אמר לו, לא חותם. אמר, ברוך השם, אתה עוד לא, לא מפלצת. איך אפשר לחתום על כזה דבר? אני אגיד לכם סוד. אתם יודעים, בטח היה לכם כבר ילדים שעשיתם להם בר מצווה. ובבר מצווה יש מנהג מעניין. אחרי שהילד עלה לתורה וכל הנשים הפציצו באלטילריה כבדה עם הסוכריות ושברו לרב את הראש והספר תורה קיבל הפגזות. אחרי כל ההפגזות וכל הילדים שככה מוצאים ארכיאולוגיה שם על הרצפה וכו', מה אומר האבא? ברוך שפטרני מעונשו של זה. עכשיו זה קצת מוזר, כי כל ברכה ביהדות זה ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם וכך וכך, כן? איזה מין ברכה זאת? ברוך שפטרני מעונשו של זה. לא אומרים השם, לא אומרים אלוקנו. אז הגמרא אומרת, כל ברכה שאין בה שם ומלכות, אינה ברכה. כל ברכה שלא אומרים את שם השם, זה לא ברכה, זה סתם דיבור באלמה. אז תחליט, אם צריכים להגיד ברכה שנפטרתי מהעונש של הנער הזה, אז נגיד עם שם השם. ואם לא צריך להגיד, אז לא נגיד כלום. מה זה עכשיו הטריק הזה? כזה 50-50. מעשה שהיה עם רב שלמה זלמן אוירבך. הוא היה גדול הפוסקים בדור הקודם בקרב האשכנזים. צדיק יסוד עולם. לא רק גאון עולם בתורה, איזה מלאך השם. האנשים האלה, איזה, אתה רואה איך הם היו, אתה משתגע איזה אנשים חיו בקרבנו לפני 30-40 שנה. והוא, בבר מצווה של הבן שלו, עמד וברך. עם שם מלכות, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שפטרני מעונשו של זה. כולם נבלו, כבוד הרב, למה כבוד הרב אמר את שם השם? זה ברכה שלא אומרים בה את שם השם. כתוב בעשרת הדיברות, לא תישא את שם השם לשווא. מה כתוב בסוף הפסוק? כי נקה לא ינקה, השם לא ינקה. לא יסלח למי שאומר את שם אלוקים עם ה' במקום עם ק'. או במקום להגיד השם, אומר את השם כמו שזה כתוב בתורה, כמו שיש הרבה ליצנים שעושים את זה בכוונה, אז אין על זה מכילה על דבר כזה. שבן אדם מראה שהוא מזלזל בשם השם וסתם אומר את זה, כזה שם נורא וקדוש, ובן אדם מדבר עליו כאילו זה חבר שלו מהשכונה, כן? זה זלזול בקדוש ברוך הוא, ויש על זה עונשים קשים מאוד. או שמשווים איזה שחקן כדורגל או כדורסל וקוראים לו בשם אלוקים עם ה', כל מיני דברים מטופשים כאלה, כי זה מחוסר שכל. אז הוא פתאום אמר את שם השם, אז כולם נבהלו. אמרו לו, כבוד הרב, זה בוא. אומר, בואו אני אסביר לכולם עכשיו למה לא אומרים את שם השם. תשמעו טוב, תשמעו טוב, איזה מוסר הסקל. אמר להם, רבותיי, שאדם עומד להגיד בגיל 13 של הילד, ברוך שפטרני מעונשו של זה, האם מותר לברך על שקר? האם מותר להגיד, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לאכול שרימפס. מותר לעשות כזו ברכה? אסור, נכון? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לאכול חזיר. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לגנוב מהגויים. מותר לעשות? זה הכל שקרים, זה הפוך מהתורה. התורה אמרה, אסור לגנוב מהגויים, אסור לאכול חזיר, אסור לאכול שרימפס. אז ברגע שאתה עושה כזו ברכה, זה ליצנות ופשע. אומר להם הרב שלמה זלמן אוירבך, האם יש בן אדם שיכול לעמוד בבר מצווה של הילד שלו ולהגיד שהוא לא אשם במצבו הרוחני של הנער? שהוא פטור מהעונשים שהילד הזה יקבל? איפה יש כזה אדם? אם אדם חינך את הילד 100% על פי התורה ולא עשה שום טעות, אז מותר לו לברך ולהגיד את שמו של הקדוש ברוך הוא, כי זה לא שקר. אבל מספיק שלימדת את הילד שלך להיות נוכל ולהיות שקרן ולראות תוכניות של ניאוף בטלוויזיה ולגנוב מקליינטים בביזנס ולהרביץ מכות לאנשים ולצער את השכנים ולבזות את אשתך ועוד מיליון דברים אחרים הוא למד ממך, אז עכשיו הוא נהיה כמוך. אתה אלים, הוא אלים, אתה מקלל, הוא מקלל, אתה כל היום מסתכל בזנות, הוא כל היום מסתכל בזנות, הכל הוא למד ממך, אתה כלפן שמשחק בשבת ומעשן ומשחק על קלפים, על כסף, אז הוא גם כן יושב עם החבר'ה, ממי הוא למד? ממך, אתה אלכוהוליסט, אז הוא גם אלכוהוליסט, אתה מעשן גרס, אז גם הוא אומר, אבא תן גלגל לי אחת, אז הוא למד ממך, אז איך עכשיו אתה תבוא ותגיד כזה שקר שפטרני מעונשו של זה? אתה לא פטור מאף עונש,
כל עבירה שהוא יעשה מגיל בר מצווה עד יום מותו, הכל אתה משלם הבא. הכל. כל שבת שהוא יחלל, כל סמים שהוא יעשן, כל גניבה שהוא יגנוב, כל לשון הרע שהוא ידבר, הכל אתה מקבל על זה עונש מלא. כי אתה יצרת את המפלצת הזאת. אתה עוד רוצה לעמוד בחוצפתך ולהגיד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שפטרני מעונשו של זה? איזה פטרני? הגיהנום שלך רק מתחיל מהיום. פטרני. אבל אמר להם רב שלמה זלמן אוירבך, אבל אני מסרתי נפש על הילד הזה. לא לעשות איתו אף טעות. לא להראות לו רשעים, ולא לקחת אותו לבקתי כנסת של מזויפים, שיש שם רבנים צעצוע, שבחיים לא נותנים שום שיעור מוסר לציבור, ולא נותנים לדרשנים של אמת לבוא ולדבר שם, בגלל שהם פוחדים שאנשים יתלוננו, או כל מיני כאלה דברים. מנעתי מהילד הזה את העולם של הצביעות ושל השקר, וכל מה שקורה פה, ושמרתי אותו בחממה ובתורה וביראת שמיים וקדושה וצניעות. אף פעם לא הלכתי לחתונה מפוקפקת ששם אין צניעות. אף פעם לא קנינו ממקום שהאוכל שם לא בטוח כשר. חיבדנו, לא נתתי לו דוגמה אחת רעה. לכן אני עומד ומברך בשם ומלכות. כי אני 13 שנה רקתי את עצמי על הנער הזה. אם יש כאן עוד מישהו שעשה כזה דבר, גם הוא יכול לברך עם שם ומלכות. אנחנו יודעים מי אנחנו. אנחנו לא חיים בדמיונות. מספיק שאתה אומר לבן שלך, איציק, כמה פעמים הזהרתי אותך שאסור לשקר? מספיק כבר עם השקרים. אתה באמת מתכוון. אתה לא רוצה שיצא לך בן חולה שקר. אבל מה לעשה שאחרי יומיים בא איזה מישהו לאסוף צדקה בדלת? דופק. אז הילד פותח, שלום, אבא בבית? לא. מתי יחזור? מחרתיים. הוא צועק לו מהחלון, עוד שבוע. תמונה אחת שווה 1,000 מילים. עכשיו לך תן לו דרשות. זה כמו שעכשיו איזה דוקטור בבית חולים אומר לחולים במחלקת סרטן הריאות, רבותיי, סיגריות זה נזק עצום, אתם חייבים להפסיק. אתם חייבים להפסיק. מי ייקח ממנו מוסר? תגידו לי אתם, מישהו יכול לקחת ממנו מוסר? אין, אדם לא יכול לקחת מאחד כזה מוסר. קודם כל נאה דורש, קודם כל נאה מקיים, אחרי זה נאה דורש. נאה דורש, נאה מקיים. קשוט עצמך קודם, אחרי זה קשוט חברך. קודם כל, כשאתה בא לפעמים, אתה נותן שיחת מוסר של שעתיים, אז מה זה אומר, שאני מושלם? רחוק מלהיות מושלם. אז מה נעשה? אף אחד לא ילמד תורה, כי אף אחד לא מושלם. אז קודם כל הדרשן תמיד צריך להגיד, אני מדבר לעצמי. אני עכשיו נותן שיחת מוסר לעצמי. אני מדבר לעצמי שאסור שקר. אני מדבר לעצמי שאסור להראות לילדים דוגמה רעה. אני מדבר לעצמי שאסור לחלל שבת. ומה? על הדרך שאני מטיף מוסר לעצמי, כל מי שרוצה ליטול יבוא ויטול. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, יש טעות מאוד רווחת בקרב הציבור. אני הולך ללמד אתכם כמה הלכות חשובות, אני יודע שאתם תופתעו, אני יודע ששמעתם מדרשנים ומרבנים אחרים אחרת, אבל אני נשבע לכם בשבועה שכל מה שאני אומר לכם זאת האמת, ומה ששמעתם שם הכל שקר. ואם אתם לא מאמינים, תבואו אליי בסוף הדרשה, אני אראה לכם פה אצלי את כל המקורות. קודם כל צריכים לדעת, יש חיוב בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך. הוכח תוכיח את עמיתך. יש כמה ביטויים בתורה שמעידים על דבר שהוא לאורך כל הדרך. תכף אני אסביר. למשל, יש פסוק, ואהבת לרעך כמוך. יש פסוק, הוכח תוכיח את עמיתך. יש פסוק, לא תעמוד על דם רעך. שימו לב לביטויים, אחיך, רעיך, כן? מה זה הביטויים האלה? אומרים חז"ל בגמרא, רעך למצוות. יש הפרדה בתורה בין שומרי מצוות לאינם שומרי מצוות.
כל מקום בתורה שכאן מדובר על אהבת ישראל, על לאהוב את, את אחיך כמו שאתה אוהב את עצמך, קודם כל לא מדובר שאתה צריך לאהוב יהודי אחר כמו שאתה אוהב את עצמך, כי זה בלתי אפשרי. אדם לא יכול לאהוב אפילו את אחיו הביולוגי כמו שהוא אוהב את עצמו. הוא אוהב אותו מאוד, אבל לא יכול לאהוב אותו בדיוק כמו שהוא אוהב את עצמו. הגמרא מסבירה, מה זה ואהבת לרעך כמוך? מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. זה פירוש הפסוק. מה שאתה שונא שעושים לך, אל תעשה לאחרים. שכתוב בתורה, אסור לקחת ריבית מאחיך. על מי מדובר פה? כתוב ולגוי תשיך. לא לקחת נשך, נשך זה ריבית. לא לקחת נשך מאחיך. אבל מיד כתוב ולגוי תשיך. מותר לקחת ריבית מגויים ומותר גם לשלם ריבית לגויים. זה עובד לשני הצדדים. כי גוי הוא לא אחיך. מה הדין עם חילונים חלל שבת? בתורה כתוב 7 פעמים בשולחן ערוך, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אין שום הבדל בעיני בורא עולם בין אחמד קריס ואיציק מישנקין. כולם אותו מעמד. שלושתם נחשבים כגויים. שניים מהם הם גויים מבחינה ביולוגית, והוא גוי מבחינה רוחנית. זאת אומרת, אמא שלו הייתה יהודיה, אז יש לו נשמה יהודית. אבל כרגע הוא בבידוד. הממשלה הכניסה אותו לבידוד. עד להודעה חדשה. מתי תבוא ההודעה החדשה שהוא פטור מבידוד? ביום שהוא יתחיל לשמור שבת. כל עוד הוא מחלל שבת, הוא נחשב כגוי לכל דבר. אם הוא מת יום אחד, אסור לקבור אותו בבית קברות יהודי. ההלכה מחייבת לעשות גדר בין השומרי שבת לבין המחללי שבת. אם בטעות קברו מחלל שבת בין שומרי שבת, חייבים לפתוח את הקבר, להוציא אותו משם, לעשות לוויה מחדש ולהעביר אותו למחלקה איפה שקוברים את המחללי שבת. אבי עליו השלום נפטר לפני שנה וחצי. הוא רוב שנותיו היה בבת ים. אחר כך, שנתיים לפני שהוא נפטר, הוא עבר לרחובות. בגלל שבבת ים הם היו גרים קומה שלישית ולא היה מעלית, זה היה בניין ישן, ובגילו כבר מעל גיל 70 הוא לא יכל לעלות את המדרגות. וגם הוא היה צריך יותר להיות קרוב לאחותי ולבעלה, הם גרים ברחובות, אז הם החליטו למכור את הדירה בבת ים, לעבור לרחובות. הם מצאו דירה קומה שישית, עם מעלית. אז הוא לא יכול לעלות מדרגות, גם שתי קומות. קושי מהסיגריות אכלו לו את הריאות, שתי קומות הוא לא יכול לעלות. בקיצור, נגזר עליו בשבתות להיות בבית. פלל בבית, הכל, קידוש בבית, לא הולך ללכת לבית כנסת. מהרגע שהוא עבר לרחובות, הוא כבר לא הלך יותר לבית כנסת. בבת ים עוד הוא היה הלך לבית כנסת, היה בית כנסת ממול הבית, ועוד אחד שהיינו הולכים ביחד לפעמים ארום ישראל, אבל ברחובות כבר לא הכיר אותו אף רב. ביום שהוא נפטר, זה היה מוצאי שבת, קיבלנו את ההודעה, גיסי טיפל פה בכל העניינים, לא ישנו כמובן כל הלילה, אחי ואני, אנחנו חיים במונסי בניו יורק, מחפשים טיסה להגיע כמה שיותר מהר. גיסי מתקשר אליי, זה היום ראשון בבוקר, בסוף 10 בבוקר פה, הוא מסדר את הלוויה, בבית הקברות ברחובות. גיסי אומר לי, אל תשאל. לא מסכימים לקבור את אבא שלך עם השומרי שבת, רוצים לשלוח אותו איפה שגויים. איפה שם חללי שבת? אני אומר לו, למה? כי הם לא מכירים, אנחנו צריכים להביא מכתב מרב, מרחובות, שמכיר אותו, שהוא היה בא בשבתות ברגל לבית הכנסת, והוא שומר שבת. בלי מכתב מרב, יקברו אותו כמו גוי. ככה כתוב בשולחן ערוך, זה לא הם מחליטים. מצד אחד, התפעלתי מהם שהם עושים בדיוק מה שכתוב בהלכה. מצד שני, כאב לי, אתם יודעים, זה עניין אישי. מיד התקשרתי למישהו שהכיר את אבא שלי, איזה רב, מהר תוציא לי מכתב. אתה יודע, אבא שלי היה שומר שבת מעל 20 שנה, ברוך השם. והוא הוציא לי מכתב, מיד שלחתי את זה לגיסי, גיסי יראה את זה לרב של בית הקברות, והעבירו אותו, ברוך השם, למחלקה של שומרי שבת. ככה כתוב בשולחן ערוך, אין קוברים רשע עם צדיק. ואין רשע יותר גדול בהיסטוריה ממי שמחלל שבת. העונש של מחלל שבת בתורה הרבה יותר גרוע מהעונש של רוצח. והרמב״ם קורא לו משומד.
אין מקבלים קורבן נדבה שמקבלים מן הגויים, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. ככה כתוב. שמעתם? עכשיו אחמד, נולדה לו ילדה פאטמה. הוא רוצה להביא מתנה לבית המקדש. קורבן נדבה, מביא איזה כבש, בא לכהן. כבוד הרב כהן, נולדה לי ילדה, אני רוצה להודות לבורא עולם. לא היה אסלאם. בזמן בית המקדש עוד לא היה אסלאם. זה 700 שנה לפני אסלאם. הערבים לא היה להם דת. אז הערבים ידעו, ליהודים יש בית המקדש, כל העולם ידע שהיהודים זה עם הנבחר, אז הוא בא לבית המקדש, אומר, תקריבו בשבילי קורבן. אומר הרב, אין בעיה, מותר לקבל קורבן נדבה מגויים. אומר הרמב״ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. מדבר על מחלל שבת. אני אמרתי, בארץ יש הרבה רחוב רמב״ם, בית חולים רמב״ם, מכון רמב״ם. אם החילונים פעם אחת בחיים שלהם היו קוראים רמב״ם, אף חילוני לא קרא רמב״ם. אבל אם הם היו קוראים פעם אחת בחיים שלהם רמב״ם, לא רק שלא היו קוראים לבתי חולים רמב״ם ולרחובות רמב״ם ולבתי ספר רמב״ם, היו עושים הרימה של הספרים שלו בתל אביב ושורפים את זה כל שבוע. בגלל שאם הם היו רואים באיזה גינויים הוא היה מכנה אותם, ודאי שלא היו קוראים לבית ספר של השמאלנים בתל אביב, בית ספר רמב״ם, כן? רק מה, בחיים שלהם הם לא פתחו ספר של קדושה, אז הם ידעו שהרמב״ם היה דוקטור גדול. בנוסף לזה שהוא היה רב ופוסק הלכות, הוא גם היה אסטרונום ומתמטיקאי ודוקטור גדול, אז הם מעריצים אותו על זה שהוא היה רופא, לא על זה שהוא היה רב. אבל אי אפשר להפריד בבן אדם. אני מעריץ אותך על זה, אבל שונא אותך על זה. זה או שאתה אוהב אותי או שאתה שונא אותי. זה קשה קצת לחלק, כן? בכל אופן, אתם יודעים, לפעמים באים אליי זוגות לשלום בית. אז אני שואל את האישה, אני רואה שהיא מאוד בוכה וממורמרת. אתה רואה שבעלה כמו מחבש, כבר שנים, עינה אותה טוב טוב. רואים כבר מהתגובות, מהשפת גוף. ו... בסוף אני שואל אותה, את אוהבת את בעלך? היום אחרי כל מה שסיפרת וזה. אז מה אנשים עונות תמיד? תמיד אותה תשובה. אני כבר לא יודעת. לא אומרת כן ולא אומרת לא. מה אומרת? תשובה דיפלומטית. אני אגיד לך את האמת כבוד הרב, אני כבר לא יודעת יותר. אז אני שואל אותה, מה זאת אומרת לא יודעת? אם בעלך ייסע עכשיו לחודשיים לחול, תתגעגעי אליו, תרצי להיות איתו, היא לא. היא תגיד, הוא כל כך פוגע בי, שאני כבר לא יודעת. אני באמת לא יודעת. זאת אומרת, הוא גם נותן לה כסף, קונה לה מתנות, לוקח אותה לטיולים, עוזר לה בהרבה דברים, יש ביניהם אינטימיות יפה, גידול ילדים, הם חולקים בצרות. את זה כמובן היא לא מזכירה בפגישה. אבל יש נקודה אחת שהוא מבזה אותה עליה, וזה לוקח ממנה את כל רגשות האהבה אליו. אפילו יהיה 90% טוב, 10% רע, אני לא מסוגל להיות איתו, אני לא יכולה. גבר למשל, זה לא ככה. אם אישה תהיה 90% טובה אליו ו10% לא, הוא יגיד, אני אחלה אישה, בטח, אני מת עליה. בגלל שגבר, הוא יכול לשקול מבחינה רציונלית, שכלית. אבל אישה, הרגשות שלה הם דומיננטיים הרבה יותר מגבר. היא פועלת לפי הרגש. נכון שיש גם גברים כאלה, שהם יותר מדי רגשניים, אבל בדרך כלל נשים, אתה מספר להם סיפור אחד על איזה דבר, כבוד הרב, אין בעיה, כמה פרקי תהילים לקרוא. פעם ראשונה היא באה בחיים שלה לשיעור, שמעה איזה רבנית, סיפרה איזה משהו בהפרשת חלה, אוקיי, אני מקבלת על עצמי כמה פרקי תהילים. גבר זה סיפור, אתה צריך עכשיו בשכל לשכנע אותו שהתורה מהשמיים ולהוכיח והוא מתווכח. העניינים הם יותר שכליים. ככה השם עשה אישה עם רגשות ורומנטיקה וזה. למשל, אני פעם אמרתי לזה אחד שקנה לאשתו אוטו של 100,000 דולר באמריקה. אז זה פה 230,000. אוטו יקר. אמרתי לו, אני מבטיח לך שאם היית מביא לזר פרחים ב-20 דולר,
ואומר לה, כשאתה מעריך אותה, והיא הדבר הכי יפה שקרה לך בחיים, ואתה לא יכול לדמיין שנייה איך תהיה בלעדיה, היית מרגש אותה פי מאה יותר מהאוטו היקר הזה שזרקת לה את המפתחות, כי היא ביקשה אותו. מה, הגזמת? $100,000 שרפתי, מה זה לא מספיק? לא. אצל אישה המילים זה סכין, חביבי. זה יכול לעשות טוב, יכול לעשות רע. לכן הרבה פעמים ראיתי, לצערנו הרב, נשים אפילו דתיות, נשים דתיות, מתלבשות צנוע, כיסוי ראש, שומרות שבת, אוכלות כשר, קורות תהילים, והבעל מתעלל בהם. ובא באמריקה איזה גוי בעבודה והתחיל לתת לה מחמאות. וואי, so pretty today. I hope your husband appreciated it. אז זה, ופעם הוא מביא לה קפה, חשבתי עלייך, בטח את עובדת קשה, ובעלה לא מסתכל עליה, רק מבזה אותה, והיא נופלת בידיים של הנאצי ההוא בניו יורק, על זה שהוא נותן לה מחמאות. ופעם אחת הלכתי לאיזה מסעדה בניו יורק, בשעת לילה מאוחרת שכבר סוגרים, נכנסתי ככה שכבר היה שקט, חבר שלי היה משגיח שם, ראיתי אותו שבור, אבל וחפוי ראש. אמרתי לו, מה קורה, אדון משה? אתה נראה לי לא טוב. אמר לי, בוא נראה אותך לילה אחד עובד פה, ואז תגיד לי אם אפשר להיות במצב טוב. אמרתי לו, מה? אמר לי, באות לפה בחורות נשואות עם גויים. הבעל שלהם בבית שומר על הילדים, הם מתבאות לפה, הם אפילו לא מתביישות לבוא למסעדה גלת כשר, לשבת עם הגוי לארוחת ערב רומנטית, בגלל שהגוי הוא נהג מונית, ומסיע אותה ונותן לה מחמאות וכל מיני מילים וכוחם בלשונם, כל מיני מקסיקנים וערבים וכל מיני כאלה, ותופסים אותם ברגע ונהרס להם כל העולם. וזה קורה בעשרות אלפי מקרים, רבותיי. סיפר לי פה מנכ״ל ארגון שמטפל בבעיה הזאת, 60,000 בנות ישראל חיות בכפרים ערביים ברגע זה. 60,000. התחתנו עם ערבים, ואתם יודעים, אני יש לי דרשה שהיא עוררה הרבה זעזוע. היא נקראת יהודי החמאס נגד גויי צהל. מה אתם מבינים מהשם הזה? עוד פעם, יהודי החמאס נגד גויי צהל. מי מבין? מהשם, אם אתם פיקחים, אתם כבר תבינו על מה הדרשה. יפה. בואו אני אסביר לכם קצת יותר לעומק. 60 אלף נשים יהודיות בכפרים הערביים ב-20-30 שנה האחרונות. בממוצע כל אחת מהן מביאה לעולם מעל 10 ילדים. אתם יודעים, אצל הערבים אין אמצעי מניעה. מביאים הרבה ילדים, לפעמים גם 17. כולם על פי ההלכה יהודים. כמעט כולם נכנסים לבתי ספר ברמאללה, ביריחו, בכל המקומות האלה, מיד הערבים, הילדים האחרים, מתחילים להתעלל בהם, יהוד, יהוד, יא כלב, יא בוגד. ואז הם גודלים עם מוטיבציה להוכיח שאני לא רק יהודי כלב, אלא אני עוד יוכיח לכם, אני אצטרף לחמאס ואני אשחט יהודים. חצי מהחמאס לפחות, אמר לי מישהו שמבין, הם יהודים, על פי ההלכה. והם שמים לנו פה פצצות ומתאבדים עלינו. ובצהל ים של חיילים גויים, ים, חוץ מהדרוזים והבדואים וכל הגששים, כמעט כל הרוסים שהגיעו לארץ הם כמעט כולם גויים. זה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה לפני כמה חודשים. זוכרים את הסקנדל שהיה עם הרב הראשי? הרב הראשי אמר את זה, שחטו אותו. אבל יומיים לפני, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה הם חילונים גמורים, הם לא קשורים לחרדים בכלל. זה מממשלת ישראל. פרסמו דוח ואמרו 95%, רק 4% מהרוסים שראו לארץ יהודים על פי ההלכה. אז כמעט כולם פה גויים, והם כולם מצטרפים לצהל, הם פה כבר קרוב ל-30 שנה, נולדו להם ילדים, בן אחד, בן שני, הולכים כולם לצבא. וכמעט כולם גויים, חצי מהצבא גויים. יש עכשיו קרב, פלוגה יהודית של צהל נגד פלוגה של ערבים מהחמאס. בצד הישראלי יש יותר גויים מהצד של הערבים.
איך לא יישבר הלב? איך לא יישבר הלב? לאן הגענו? זה המציאות, רבותיי. ובאמריקה עוד יותר גרוע. מעל 70% מהיהודים מתחתנים עם גויים. גויים וגויות. עם ישראל הולך לאיבדון. אנחנו והסינים התחלנו באותו דור. לפני 4,200 שנה אחרי המבול. הסינים יש להם 2 מיליארד איש. וזה עוד עם הגבלת ילודה. בסין מותר ילד אחד. בסין יש 1.5 מיליארד אזרחים רשומים וחצי מיליארד לא רשומים. 500 מיליון סינים, אין עליהם רקורד במחשבי המדינה. אין להם שם, אין להם דרכון, אין להם תעודת זהות. המדינה לא יודעת שהם קיימים. בגלל שאי אפשר להביא עוד ילד לעולם, יכניסו אותך לכלא או שיזרקו אותך מהמדינה. לא, אז לפעמים עושים הפלה, לפעמים עוזבים את סין, אם יש להם כסף, ללדת במדינה אחרת ולחיות שם, ולפעמים הם מולידים את הילד השני ולא מדווחים עליו, לא רושמים אותו, אין לו מספר תעודת זהות, אין לו כלום. רגע, עכשיו תשמעו טוב. 2 מיליארד סינים עם הגבלת ילודה. 15 מיליון יהודים בכל העולם בלי הגבלת ילודה. איפה הלכו 99.9% מהיהודים ב-4,200 שנה? היינו צריכים להיות 4 מיליארד היום. כי הסינים יש להם הגבלת ילודה. אצלנו ביהדות היו מביאים עד לפני דור שניים מעל 10 ילדים כל משפחה. הסינים לא מביאים 10 ילדים, אף פעם לא הביאו 10 ילדים. אז אני שואל, לאן נעלמו 4 מיליארד יהודים? תשובה, התבוללות. למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה? אנחנו עושים את זה לעצמנו, הקדוש ברוך הוא לא עושה לנו. הוא גוזר עלינו את זה. את מה? התבוללות הזו, למה? חס וחלילה. תגיד לי, אדם שהחליט לעשן גרס, הקדוש ברוך הוא גזר עליו? או, אז אתה רואה שכמעט כולם בישראל מעשנים גרס. אפילו הורים, לא רק ילדים. לא כולם, לא כולם. כמעט כולם אמרתי. כן, הוא אומר לך שיש שם שם. כמעט כולם. הנה ילדה פה מסתובבת בת הילד, שבא לערבית, אומר לה מחמאה טובה, וקונה אותה במחמאה. ונותן לה גם כספים, יש להם הרבה כספים, הם בנאים, הם כולם... הכל שחור. הכל שחור, יש להם הרבה כסף, המון מכוניות יוקרה, וגם סמים בחינם, הם נותנים סמים לנוער. בואי, אני אקח אותך לטיול, אני אקנה לך זה. חלק מהם גם נראים טוב, הם כבר מודרני מאוד. יוסף. יוסף זה יוסי, רפיק זה רפי. זה בסדר, אבל זה לא שאלה. רגע, רגע, אני עונה לך, אני עוד לא סיימתי. קודם כל, אתה שאלת שאלה, אז אני עונה לך, תראה. שעכשיו רוב בני הנוער מעשנים סמים, זה גזרה משמיים או בחירה של כל יהודי ויהודי? עכשיו 60,000 בנות החליטו ללכת עם ערבים, זה בחירה שלהם או בורא עולם גזר את זה עליהם? 80% מעם ישראל מחלל שבת, זה בחירה שלהם או גזרה של בורא עולם? אז כל העבירות שאנחנו עושים, הכל בחירה, גם כל המצוות שאנחנו עושים זה הכל בזכותנו. זאת אומרת, הרמב״ם כותב, אין שום כוח שמושך את האדם לא לצד הטוב או לא לצד הרע, אלא האדם הוא בכבודו ובעצמו בוחר אם להיות צדיק כמשה רבנו או רשע כירובעם בן נבט. והגמרא אומרת במסכת סוטה, לפני שבאת לעולם עמד מלאך, לקח טיפה מהזרע, בעל היה עם אשתו, זרע עכשיו נכנס לתוך הביציות, הנה טיפת זרע, זרעון אחד נכנס לתוך ביצית. עוד 40 יום מרגע זה תיכנס בו נשמה. כרגע הוא בהתהוות. ועוד 40 יום הוא יהיה בגודל של שקל. זה יהיה הגודל של התינוק. ברגע שהוא בגודל של שקל, נכנסת בו נשמה, מתחיל דופק, מתחילים גלי מוח. שים לב, זה בן אדם בגודל של שקל. אם היית מחזיק אותו ביד בקושי, היית זכוכית מגדלת לראות אותו. יש לו כבר ראש, ידיים קטנות, בטן, רגליים, מדהים. אחר כך הוא גודל, בגיל 3 חודשים הוא כבר נהיה בגודל של עוגיה גדולה. גודל, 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 עד שמגיע ל-4, 5, 6 קילו לקראת הלידה, ויוצא. עכשיו, מ-40 יום והלאה הוא נחשב בן אדם חי לכל דבר. הוא יונק מאמא שלו, מהמי שפיר. אם יזריקו סוכר למי שפיר, הוא שותה כפול.
הוא כבר אוהב קוקה קולה עוד לפני שיצא לעולם. אתה יודע מה קורה שילד נולד תינוק ואתה נותן לו טיפה קולה? גמרת על אמא שלו. הלך לה החיים. עד עכשיו הוא היה מתעורר, היא משכיבה אותו עליה, מתחיל לנהוק והיא נרדמת. עכשיו הוא לא רוצה יותר חלב אם. הוא יש לו עכשיו בזיכרון משהו מתוק, קוקה קולה. מישהו נתן לו קוקה קולה, נגמר הסיפור. הבנת? אז עכשיו, אם עשו ניסיון, בשלושה חודשים, התינוק היה בן שלושה חודשים, הכניסו משהו עם חוד, כמו עיפרון כזה, לתוך הרחם, דקרו אותו באף, הוא סובב את הפנים. זאת אומרת, מערכת העצבים עובדת מושלם. פעם שנייה דקרו אותו, סובב את הפנים. פעם שלישית, סובב את הפנים. פעם רביעית, סובב את הפנים. פעם חמישית, לפני שדקרו אותו, סובב את הפנים. זאת אומרת, החיישנים והמוח, הכל מתפקדים, סכנה בדרך, הוא כבר זוכר, כל פעם שמתקרב אליי המכשיר הזה, זה כואב. הוא כבר סובב את הפנים. כמעט כל ההפלות זה אחרי החודש השלישי, אין פחות. כמעט כולם. זאת אומרת, מקום המדינה ועד היום, רצחו כאן מעל 2 מיליון יהודים. רצחו כאן מעל 2 מיליון יהודים. עכשיו בוא אני אגיד לך הדבר כואב מאוד ואבסורדי, אל תיכסו עליי, אין לי כוונה להכיס אף אחד ולא לפגוע באף אחד. אני, אתה יודע שקמו עליי בתקשורת, שוחטים אותי יום ולילה פה כבר 20 שנה, זה לא סוד. ברוך השם, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אבל אני אמרתי משפט אחד וכעסו עליי, בגלל שהם קשי הבנה, מה נעשה? הם לא מבינים מה אני אומר. אם הם מקשיבים, היו רצים לו להריע לי ברחובות, אבל הם לא מקשיבים. אני מעולם לא דיברתי נגד יהודי שהיה בשואה, או ניצול שואה, או מי שמת בשואה. יש לי 200 דרשות על הגבורה שהיה בשואה, וכמה סבלו, ואיזה מסירות נפש. אי אפשר לערער על זה, זה בכל דרשה שלי. גם בסרטים המפורסמים יש קטעים. והם הגיעו עד כדי כך שקוראים לי מכחיש שואה. תבין איזה תקשורת מטופשת. תראה איזה עולם של שקר. קוראים לי, או אחד מהם השווה אותי לאבו מאזן. אבו מאזן עשה דוקטורט, הכחיש שואה. הרבה גויים בעולם מכחישים שואה. אני מדבר על השואה בלי הפסקה, כמעט אין דרשה שאני לא מזכיר את זה. כל כך הרבה דיברתי על זה, בספר שלי יש קטעים, תסתכל בספר שלי כמה דיברתי על זה בדרשות. מרוב שהם רוצים להסניא את הדת על העם, אין להם מה להגיד. אז הם אומרים דברים שהם יודעים שיחיס את העם. אז אני אמרתי ככה, 150 שנה לפני השואה, הייתה התבוללות מסיבית באירופה. 7 דורות יהודים בגרמניה התחתנו עם גויים וגויות. הגיעה מציאות שקרוב ל-80% מהגרמנים התחתנו עם גויים. לקחו את הסידור, מחקו את המילה ירושלים, כתבו ברלין. בליל הבדולח שרפו בגרמניה מעל 1,200 בתי כנסת. ענקיים, לא קטנים כמו פה בשכונה. ענקיים, כל בית כנסת 500, 700, 1,000 איש. ענקיים. אחד מהם לא היה בית כנסת כשר. לא היה בית כנסת אורתודוקסי אחד בכל גרמניה. כולם היו רפורמים, כמו כנסיות. כולם באו לבית כנסת באוטו עם הגויות שלהם. בא משה ואשתו קריסטינה וארבעת ילדים הגויים. שבא היטלר עם אח שימו לשרוף את כל היהודים, הוא לא אכפת לו אם אמא שלך יהודיה או אבא, או אפילו רבע יהודי אתה, כל מי שהיה בו קצת דם יהודי, הרגו אותו. מבחינה הלכתית, מתוך אלה שאומרים 6 מיליון יהודים הרגו, המון מהם לא היו יהודים לפי ההלכה. בגלל שהאבא שלהם היה יהודי, נגיד כהן, אבל האמא הייתה מרגרטה גרמניה, והיה להם גם 4 ילדים, אז משפחה של 6 נפשות, רק אחד היה יהודי. אז הם רצחו 6, זה נכנס לסטטיסטיקה כ6 יהודים, אבל היה רק אחד. עכשיו תכפיל את זה בכל אוסטריה, גרמניה, פולין, ורשה גם היה התבוללות נוראית בוורשה. נכון שבפולין היה הרבה חסידים והחסידים לא התבוללו, לא התחתנו עם גויים, כי החסידים מובדלים מהגויים. אבל כל אלה שלא היו חסידים, יש גם איזה סרטון, יש לי אותו, מישהו שלח לי, שראינו פה איזה רב בירושלים שהוא ניצול שואה, הוא חי בוורשה, ואמרו לו, איזה רב באמריקה אמר שהרבה מאלה שנרצחו בשואה באמת לא היו יהודים, והייתה התבוללות גדולה. איך היה אצלכם בפולין? הוא אומר מפורש, בטח! הוא לא מכיר מי אני, הוא לא ראה מה אני אמרתי, רק אמרו לו,
הוא צודק, אני חייתי בוורשה, וחצי מהיהודים בפולין התחתנו עם גויים שם. ככה הוא אמר בסרטון, הוא חי שם בוורשה. והוא רב חרדי עם כובע שחור, הוא מדבר בווידאו. אז זה אפילו בפולין היה. עכשיו, אני אמרתי באחד הדרשות שלי, לעולם לא נדע מתוך השישה מיליון כמה באמת היו נשמות של יהודים. לעולם לא נדע, זה רק בורא עולם יודע, אני לא מתיימר להיות בורא עולם, כן? אני לא יכול להסתכל על שישה מיליון אנשים ולדעת מי יהודי, מי גוי, אני לא יודע. שלא תבינו אותי לא נכון, גם רצח גויים זה דבר חמור מאוד. אין היתר ליהודי לרצוח גויים, וגם לגויים אסור לרצוח גויים. זה אחד משבע מצוות בני נוח. אז הטרגדיה בכל מקרה היא נוראית, רצחו מעל 50 מיליון איש. אין על זה חולק, בין בזה יהודים או גויים, שזה טרגדיה נוראית. רק אני מדבר עכשיו מהצד שלנו, בתור אחים ואחיות שלנו, שהרבה מאלה שהרגו הם לא היו יהודים. אז עכשיו תראו דבר מעניין. אמרתי באחד הדרשות, לעולם לא נדע, אולי 5 מיליון היהודים, אולי 3 מיליון, אולי מיליון, רק השם יודע. מה עשו הנוכלים האלה? חתכו רק את המיליון, הוציאו את ה-5 ואת ה-3, ושמו כותרת פה בתקשורת השמאלנית, הדרשן המפורסם, לפני שהם קוברים אותך, הם מרימים אותך להנחתה, אתה יודע, קודם כל מרימים שתראה מישהו חשוב, שלא יגידו שהם בזבזים את הזמן שלהם על אפסים. קודם כל עושים אותך חשוב, ואז קוברים אותך. הדרשן המפורסם בבפה טוען רק 1 מיליון יהודים נרצחו בשואה. שמת לב איזה נוכלים? אז מציאות, תראה איזה מציאות יש פה. מציאות... רגע, רגע, אז מציאות... אז אתה שולח להם עזרה מעורך דין, הם מורידים את זה מיד, אבל הנזק כבר נעשה. אני אומר, הילד של היהודייה, חתיים ערבים, כן, בגיל 18, מגיע לצבא של החמאס, מה הניסיון שלו? הוא יהודי, מה הניסיון שלו? הוא מסכן גמור, הוא נקרא תינוק שנשבע. אתה יודע על מה ידונו אותו? השם לא יעניש אותו על זה שהוא מחלל שבת, לא יעניש אותו על זה שהוא אוכל טרף, לא יענישו אותו על שום דבר כמעט חוץ מדברים שהשכל מחייב. חוץ מדברים שהשכל מחייב. זאת אומרת, אם הוא גנב, הוא יקבל עונש. כי זה גם חילונים יודעים שאסור לגנוב. הוא יקבל עונש. כי כל אדם בר דעת יודע שאסור לרצוח אנשים. והוא לא יכול לספר סיפורים שלא ידעתי שאסור לרצוח נשים וילדים ומסכנים, כן? אז כל מה שהוא עושה שהשכל מחייב, הוא יקבל עונש. ככה גם הרבה מהחילונים, נגיד גדלו בקיבוץ, בחיים לא שמעו דברי תורה, לא עשו להם אפילו בר מצווה. אז ביום שהם נפטרים מן העולם, בורא עולם בא אומר להם, למה לא שמרתם שבת? יגידו, מה זה שבת? אני לא יודע מה זה אפילו. אז מי שבאמת לא יודע כלום, אז בורא עולם יודע שהוא לא אשם. אבל הוא לא יכול להגיד, לא ידעתי שאסור לגנוב. הוא לא יכול להגיד, לא ידעתי שאסור לשנוא יהודים אחרים. למה אתה שונא אנשים אחרים? בגלל שיש לו זקן ולך אין? בגלל שיש לו כיפה ולך אין? למה שנית אותו? למה התנכלת אליו? אלה דברים שגם מבחינה שכלית מבינים. אפילו חוקי הדמוקרטיה אומרים את זה. אתה מבין? אז הנה אני עכשיו אקרא לכם ובזה נסיים. כיוון שאני יודע מה הולך פה, אני מסתובב בכל העולם. ולצערי הרב יש בהרבה בתי כנסת רבנים, עם כל הכבוד להם, הם גם עושים דברים טובים, אני לא אומר שלא, אבל שזה מגיע ללמד מוסר, הם מתנגדים בתוקף. לא תשמע מהם דרשת מוסר אחת. ואני אספר לכם מעשה שהיה. לפני 15 שנה הזמינו אותי לדבר בפילדלפיה, פנסילבניה, זה בערך 3 שעות נסיעה מניו יורק, ממונסי, אמרו לי מישהו נפטר, והיום זה קמו מהשבעה, זה הזכרה, יהיו 150 חילונים פה. אני רוצה שתבוא, תיתן דרשה חזקה לעורר אותם. באתי לשם, היה שם איזה שליח אחד בן 70, הוא הרב שלהם, יש להם בית כנסת, בנו שם בית כנסת. אמרו לי, כבוד הרב, הוא ידבר 10 דקות, כיוון שהוא הכיר את הנפטר, ואתה תעלה אחריו. עכשיו אנחנו יושבים בצורת חטא. שורה ארוכה פה, שורה ארוכה פה, ושולחן יחסית קטן פה, ואני והרב, וכל החילונים יושבים, שולחן ארוך ארוך ארוך, הם יושבים אחד מול השני, וגם בשולחן המקביל. אז הם יושבים, אני רואה אותם מפרופיל, הם מנגבים חומוס, אוכלים, מדברים ביניהם, ואני באתי עכשיו 3 שעות נסיעה.
אני יושב בצד, מחכה שהוא יגיד ככה דברי נימוסין על הנפטר. אני רואה, הוא מדבר לקיר. איזה רעש, מדברים, אוכלים, לא מסתכלים, לא מסובבים את הפרצוף אליו בכלל. אמרתי בלב, מה, באתי עד לפה ככה ואלה כאלה חצופים? אין להם דרך ארץ, ככה מתנהגים? אמרתי, זה לא עסק, אני חייב לפתוח פה בסערה, להשתיק פה את כולם. איכשהו סיים את העשר דקות שלו, התיישב, אני קמתי, אמרתי שלום, אני באתי מנסיעה ארוכה, ואני היום הולך לדבר איתכם על עניין חשוב מאוד, אני רוצה לשאול אתכם שאלה לפני שנתחיל. מה אתם אומרים יותר גרוע? להיות מחלל שבת או להיות רוצח? דממה נהיה. כולם קיבלו הלם, יש את ההלם הראשוני של החמש שניות, כאילו מאיפה בא המשוגע הזה? זה החמש שניות הראשונות. ואחר כך מגיעות החמש שניות השניות, כאילו תכף יקפצו עליי לשחוט אותי. זה כבר עובר לזעם. יש את ההלם, וזה מתחלף לזעם. ואני הרי מומחה כבר לשפת גוף, למדתי את זה שנים רבות, אז פתאום נהיה דממה, כולם הסתכלו, כולם כבר יושבים ככה, מי זה, עוד שנייה אני קופץ חונק אותו. אז אני אמרתי להם, רגע, תירגעו. אני שואל שאלה פשוטה. אתם מאמינים שהתורה היא מבורא עולם או לא? חלק אמרו כן, חלק לא ענו. אמרתי, אם אני מוכיח לכם עכשיו שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם, אלא אך ורק על ידי שברא את העולם. ואני אראה לכם שכתוב 12 פעמים על שבת בתורה ורק 3 פעמים על רוצח, ושהעונש של מחלל שבת הוא הרבה יותר גרוע משל רוצח, ושרוצח ששומר שבת נחשב יהודי, אבל מחלל שבת שלא רוצח נחשב כגוי. ועוד 100 דברים אחרים שמחלל שבת יותר גרוע מרוצח מכל הבחינות. תתחילו להבין מה זה או לא. נהיה דממה. דיברתי שעה וחצי רצוף אוטוסטרדה, חלק מהם היו בוכים. חלק היה יורד להם דמעות, אני מסתכל, נשים בוכות, דברים ככה עמומים. בחיים שלהם לא שמעו כאלה דברים, כי אף רב לא יגיד להם את זה. איזה רב יש היום בעולם שמסוגל לעמוד לחילוני ולהגיד להם את זה בפנים? הרי הוא יודע שהם יסנאו אותו. הם חייבים הרי להוציא את התסכול שלהם על מישהו. אז הוא הקורבן. כמו רופא שאומר לך, נשאר לך חודשיים לחיות, אתה רוצה לחנוק אותו. חרב עליך עולם, חאו לי, יש כאלה זורקים עליהם כיסאות גם מעצבים. אבל זה תגובה אימפולסיבית. תוך כדי שאני מדבר שעה וחצי וכולם שם מעררים תשובה, כולם. קם לי אותו רב, קם לי. התחיל לצרוח, למה אתה קורא להם חילונים? הם נשמות קדושות. אין כזה דבר חילונים. אין כזה דבר, הם כולם צדיקים. מפריע לי. אמרתי לו, מה אתה רוצה? הם מגדירים את עצמם כחילונים. איך אני אקרא להם דתיים? הם מחללי שבת. אסור להגיד את זה. מתווכח איתי ליד כולם. קם אחד מהקהל. אומר לו, כבוד, זה אחד מהבית כנסת שלו, כבוד הרב, למה אתה מפריע לו בדרשה? שאתה דיברת, הוא הפריע לך? מפריע לי שהוא קורא לכם חילונים. אומר לו ההוא, כבוד הרב, אתה הרב שלנו פה 12 שנה. כמה אנשים פה החזרת בתשובה? זה היה אחד מהרגעים הכי מדהימים שהיה לי ב-25 שנה של דרשות, מה שקרה שם. הוא קם לו, אומר לו, כמה אנשים החזרת פה בתשובה? מה עונה לו הרב? אותך! אומר לו, נכון, אותי, אותו ואותו. 3 אנשים ב-12 שנה, שבתות, חגים, לימודים יום-יום, תפילות, דרשות. 3 אנשים ב-12 שנה, הוא עושה את זה כל שעה, למה אתה מפריע לו? הושיב אותו. לא עברו כמה דקות, יצא אבל וחפוי ראש והלך. במקום לשמוח שכולם כאן עכשיו מערערים תשובה ורוצים סוף סוף להבין מה זה שבת ולשמור שבת, חרה לו. לא רק שהוא לא שמח, חרב עליו עולמו. אולי עוד 20 עכשיו חילונים יתחילו לחזור להשם ויחזרו למדרגה של צדיקים. הורג אותו. זה מדהים, היה לי מקרה דומה. שני בחורים צעירים שחזרו מהדרשות שלי מהדיסקים בתשובה, היו עובדים בעגלות בניו אורלינס. ניו אורלינס אין יהודים שם בכלל. יש שם רק ישראלים בעגלות.
עובדים בקניונים, אומרים לי, דרך אגב, אחד מהם גר פה בחריש, איפה שהיינו, פעם שעבר ראיתי אותו שם בחריש, עבר לגור שם, הם עשו עלייה בינתיים שניהם, אמרו לי, אני מארגן את כל החברה, 125 בחורים ובחורות, כולם חילונים, צעירים, בניהם בשנות ה-20, כולל הבלבטים של החברה, אני רוצה להזמין אותך ביום ראשון, תיתן פה דרשה, תעורר פה את כולם. אמרתי לו, איפה נעשה את הדרשה? הוא אומר לי, בבית חבד. אמרתי לו, אני לא חושב שבית חבד ייתנו לי לדבר. הם לא סובלים אנשים כמוני שמדברים מוסר. לא ייתנו לי לדבר שם. אומר לי, כבוד הרב, אנחנו בנינו פה את הבית כנסת, ובלעדיהם לא אין להם עניין פה. זה הרב, הבן שלו, החתן שלו ועוד כמה, אין להם עניין. אף שבת אין פה מניין. הם מתחננים אלינו, תבואו בשבת וזה כדי להשלים מניין. אין שם יהודים, זה לא מקום של יהדות. אמרתי, אם שם הם מסכימים, אז אני בא, מה אכפת לי? אמר לי, אל תדאג, אנחנו נטפל בהכל. הגעתי לשם יום ראשון, הדרשה בשעה 5. הרב שם, החבדניק, הציג אותי, היה מאוד מנומס. אמר, הרב הגיע מניו יורק וזה, ואני מקווה שיהיה לכם שיעור מענה. אנחנו צריכים לנסוע לפלורידה, נוסע עם אשתו באוטו. והמשפחה, יום ראשון, לפלורידה. אמר, אני מצטער שאני לא יכול להישאר לדרשה, בהצלחה, והלך. נתתי שם דרשה מ-5 עד 1 בלילה רצוף. אבל קרבות עקובים מדם. היו לי שם אפיקורסים, כופרים, כל מיני תימנים שבילדותם היו דתיים ועינו אותם בישיבות, ויש להם שנאה לדת, צרחות, כללות, מה הלך שם? אבל הקדוש ברוך הוא עזר לי שם, איזה סייעתא דשמיא היה, אני מביא להם, משתיק אותם אחד אחד. גמרנו את האירוע, נסעתי לניו יורק. שבת הבאה, זה עוד 6 ימים, מגיע הרב החבדניק חזרה מפלורידה. הוא שם שנים, בית כנסת בניו אורלינס, אף פעם לא היה מניין בשבת, אף פעם. נכנס לבית הכנסת, 40 בחורים יושבים בבית הכנסת. מתקשר אליי זוהר והיניר הזה, אומר לי, אתה לא תאמין מה קרה פה אתמול, זה יום ראשון הבא, הם מתקשרים אליי. נכנס הרב החבדניק לבית כנסת, רואה בית כנסת מלא. אומר לי, מה יש פה, חתונה, בר מצווה, מה זה פה? אומר, כל אלה חזרו בתשובה מדרשה אחת, נהיו כולם שומרי שבת, דרשה אחת. ולא רק זה, הבאתי משם כמה בחורים לישיבה אצלנו בניו יורק, כמה בחורות למדרשייה בברוקלין. מהפך! שכנעתי את שני בעלי החברה לסגור את החברה. אמרתי להם, אתם מחטיאי הרבים, אתם מעבידים את הישראלים האלה בשבתות, בקניונים, כל העוונות שלהם עליכם. הוא אומר לשותף שלו, אם אתה מסכים לסגור, אני גם מסכים. דבר כזה לא, סייעתא דשמיא, לא, לא, זה לא, זה לא דבר של מה בכך. ויתרו על הרבה כסף פה. חזרו בתשובה גם הבלבטים של החברה. במקום לשמוח, נשרף להם הלב. באיזה עולם אתם חיים? איזה תורה אתם לומדים? חצי מהתורה זה מוסר קשה מאוד. כל ספר דברים משה רבנו דיבר ב-36 ימים האחרונים לחייו. אם משה רבנו היום היה בא, לא היו נותנים לו לדבר באף בית כנסת בעולם, לא היו מכניסים אותו. היום הוא לא, אתה קיצוני, אתה מדבר דברים מפחידים. תקראו את ספר דברים, כמה פעמים, אותי ומת, נחרטה, זה וככה. ראית, עיניכם הרואות, מה השם עשה לאלה שהלכו אחרי הבעל פאור, ישמיד אותם מקרבכם, הקדוש ברוך הוא ישמיד אתכם, וחרף השם ועצר את השמיים, והאדמה לא תיתן את יבולה, ואהבתם מהרה מעל ארץ התורה. אני לא אומר את זה לאנשים. אני לא פונה לבן אדם בקהל, אני אומר, אני לא תשמור שבת, מחר אתה מת. אין לי אומץ לזה. אני הכרתי פעם מישהו לפני 20 שנה שככה היה מדבר. היה בקהל, מסתכל, רואה מישהו עם הגיל, היה קם, מה איתך אתה? ליד כולם. מה איתך אתה? שומר שבת? הוא ככה. הוא ככה. ככה עושה לו. אתה לא שומר שבת? סליחה, שאלה. כן. מה יהיה לך גוי? אני רוצה לחזור בתשובה. מה אתה עושה? מצווה להחזיר גם את הגוי בתשובה, מה הבעיה? כן. גוי, גוי, תשמע טוב. גוי צריך לשמור, גוי צריך לשמור 7 מצוות בני נוח. צריך. ככה התורה אומרת. אני במקומך, אומר לו ישנה, בנה ארץ תנינים.
חשבתי שהוא רציני לרגע. אני אספר לך על תנינים. אם אתה עובר אותו, כן. אתה יהודי. יפה. היינו צריכים איזה בדיחה לשבור את הקרח. אתה הזכרת לי שאני הייתי באורלנדו, עשיתי שבתון באורלנדו בפלורידה, ליד דיסנילנד. אז אחרי שגמרתי את הדרשה בשבת בצהריים, אני צריך ללכת 10 דקות למגורים. אז אני הולך, יש כזה כיכר בשכונה עם אגם. אגם קטן, אולי מפה עד לפה, אותו רוחב, כזה עגול. לקיסמי, לא? כן, איך שאני יוצא שם, קיסמי זה אורלנדו, אני הולך, מה יוצא לי מהמים שם? על הכביש, תנין הולך לידי. אין לי גיידו. אמרתי לבן אדם, מה זה? אומר לי, תירגע, זה פה... בכל, כמו חתולים, הם מסתובבים בפלורידה כמו חתולים. אצלנו במונסי יש דובים. אתה יוצא לגינה, פתאום בא לך דוב שחור 3 מטר גובה, הוא בא לפחי זבל לחפש אוכל. הם גם יודעים איך לפתוח את המיניוון. הוא יודע למשוך את הידית, להזיז את הדלת על המסילה, נכנס בפנים, כל האוטו מתנדנד, מצא בייגל, מצא משהו, הם באים לאכול. כמו החזירים בחיפה. כמו החזירים בחיפה. איזה מהם? נו. נו. כן, בבקשה. הקורונה הזאת שהגיעה אלינו עכשיו לעולם. כן. למה בורא עולם נתן לנו כזו מכה? ולמה זה, אין איזה שום מספור בתורה, כמו שרשום בתורה על השואה, עם ההצפנה שזה... השאלה טובה, קודם כל השאלה היא איך בורא עולם חיכה כל כך הרבה זמן עד ששלח לנו את הקורונה. ככה אתה צריך לשאול. איזה סבלנות של ברזל יש לו לראות 70 שנה אנשים פה עושים פה מצעדי תועבה, כמעט כולם מחללי שבת, רומסים את התורה, עושים צחוק מהחרדים, עושים צחוק מהרבנים, הולכים לעזור לאויבי ישראל לכבוש את ארץ הקודש. בגץ פה שונא ישראל, שונא תורה, עושה את כל שביכולתו לעקור את היהדות. כל כך הרבה דברים נוראים קורים פה, התבוללות, גנבות, שחיתות, שקרים, סרטים של תועבה, ובסופו של דבר רק בסוף הביא לנו קצת קורונה, פגע לנו קצת בכיס, וקצת כמה וכמה זקנים וחולים נפטרו. אתה צריך לשאול את עצמך איך מאז השואה ועד היום הוא החזיק מעמד 70 שנה, איך? למה דווקא בפה? לא במשהו אחר? אז קודם כל אני יש לי דרשה שלמה, לא רוצה להיכנס לזה כי זה ייקח לי שעה עכשיו, יש לי דרשה שלמה על הקורונה. למה קוראים לזה COVID-19, למה קוראים לזה קורונה, מה זה מגפה, הכל, עם כל המקורות. כדאי לך לראות את זה. תיכנס, נשים הרב מזרחי קורונה, ניצא לך הדרשה, תקשיב לה. בואו אני רק רוצה לקרוא לכם כמה קטעים, שלא תגידו שאני יש לי משהו נגד איזה רב, או נגד האלה שמדברים עדין, אני כלום, אמרתי לכם, כל מה שאתם שומעים ממני לטוב או לרע, זה לא נחשב שזה ממני, כי כל מה שאמרתי לכם שאהבתם, זה מבורא עולם, וכל מה שלא אהבתם, זה גם מבורא עולם. ואם יש לכם תלונות, צאו לכותל, שימו פתק, תגידו מה לא מוצא חן ביניכם, אולי בורא עולם בגלגול הבא יחליף את התורה, אני לא יודע. למרות שכתוב ב-13 עיקרים של היהדות, זו התורה לעולם לא תשתנה ולא תהיה מוחלפת. אני רוצה לקרוא לכם עכשיו, מילה במילה. מה כתוב? שלא תגידו אחר כך, הרב מזרחי אמר, או ככה וכה. אני לא רוצה שתגידו אני אמרתי. אני רוצה לקרוא לכם מה כתוב בספר המוסר הכי חשוב בהיסטוריה של עם ישראל. מה הוא? הכי חשוב שנכתב. שממנו הכל בא. צדיקים, יפה מאוד. יש כמה ספרי מוסר קלאסיים חשובים שבעצם כל היהדות יצאה מהם. כל מה שאנחנו מלמדים, כל המוסר בא מהם. אחד, אורחות צדיקים, קרוב לאלף שנה. חובת הלבבות, גם קרוב לאלף שנה. יש ספרים שבאו אחר כך, למשל מסילת ישרים, זה לפני 200 שנה, הרמח"ל. יש פלא יועץ, יש עוד כמה ספרים חשובים, אבל הספרים שבהם הם המקור, שהם אספו את כל מאמרי חז"ל כבר לפני 1,000 שנה, ואני מדבר עכשיו מאורחות צדיקים, ואני רוצה לקרוא לכם בחסדי השם מה כתוב שם, כדי שלא תגידו מאיפה אנחנו יודעים שמה שאני אמרתי לכם, מאיפה אנחנו יודעים שבאמת אני לא מגזים, אולי אני מסלף, אולי אני מגזים, אולי יש לי אינטרס,
אולי אני סתם רוצה להפחיד. אז אנחנו רוצים לראות בעזרת השם, בחסדי השם, אם השם יעזור לי למצוא את זה, באחד התיקיות שלי פה, אולי זה במספר 3, כנראה, תכף נראה, נמצא את זה, ואז אני אקרא לכם מילה במילה. ומהיום והלאה אתם תראו כמה טעויות יש בדרשות של הדרשנים. אני אתחיל בדוגמה ראשונה. כמה פעמים שמעתם בחיים שלכם את האמרה, חייב לדון כל אדם לכף זכות? כמה פעמים שמעתם את זה? האם זה נכון או לא? האם חייבים לדון את כל האדם לכף זכות או לא? מה ההלכה אומרת? מי שיש לו חזקה של כשרות בדבר, חייבים לדון אותו לכף זכות, אם רואים שהוא עשה עבירה. מי שיש לו חזקת חייב, זאת אומרת שהוא כל הזמן עושה את העבירה הזאת כל יום, אסור לדון אותו לכף זכות. התורה היא לא למטומטמים. אם אתה רואה אדם שכל יום גונב, כל יום אתה עובד איתו בחנות, כל יום גונב מהלקוחות, ועכשיו למחרת ראית אותו גונב, ומישהו שואל אותך, תגיד מה, הוא גנב? מה אתה תגיד לו? לא, הוא סנטה קלאוס, הוא רובין הוד, הוא גונב מזה. הוא לא גונב, הוא רק אוסף צדקה מהשירים ונותן לעניים. ומה עם הניצוץ היהודי שבו? או, אין שום בעיה, גם לגנבים יש ניצוץ יהודי. גם למחללי שבת יש ניצוץ יהודי. בסוף הוא... אבל אם אתה תגיד לו, אין סתירה, אין סתירה. אנחנו, לא אמרתי לנדות אותו, לא אמרתי להילחם בו, הפוך, בוא נחזיר אותו בתשובה. בשביל מה באתי לפה הלילה? עוד להציל יהודי, עוד 2, עוד 10, מה זה? אבל מחר יבוא אליי מישהו ויגיד לי, שמע, אני רוצה להשקיע כסף אצל פלוני, ואני יודע שהוא גנב מדופלם, לוקח מה הוא לא מחזיר, לוקח עם זה לא מחזיר, מרמה, לוקח, נותן צ'קים מזויפים, יודע על זה בוודאות. שואל אותי, האם הוא אדם ישר? חס וחלילה, תרחק ממנו, הוא גנב גדול. עשיתי מצווה או עבירה? מצווה גדולה. כתוב, לא תעמוד על דם רעך, אתה חייב להזהיר אותו. אישה עומדת להתחתן עם סוחר סמים. זה רק עניין של זמן, או שירו בו, או שהוא יישב בכלא. נכון? או שכנופיה מתחרה יחסלו אותו ואותה. היא שואלת אותך, תגיד לי, הבן אדם הזה... הציור אחרת, ואדם חילוני שמגיע לבית כנסת. הוא מגיע באופן קבוע לבית כנסת ביום שישי. ביום שישי הוא מגיע לבית כנסת, שער השבוע הוא לא בא לנבוד לו כלום. הוא בא עם אוטו? בשבת, הוא מחלל שבת או לא? לא בא עם אוטו. תקשיבו לי טוב. אם חברך מבית הכנסת, אתה יודע שהוא שומר שבת, ועכשיו ראית אותו בשבת נוסע בשכונה עם המכונית, והבן שלך אומר לך, אבא, למה יצחק נוסע בשבת? אתה חייב להגיד לבן שלך, וואו, בוא נקרא עליו תהילים, כנראה קרה איזה פיקוח נפש, אולי אשתו יולדת, אולי מישהו לא מרגיש טוב, כנראה קרה משהו. למה ליצחק יש חזקה של שומר שבת? אבל אם היצחק הזה 20 שנה נוסע במכונית, כל שבת מגיע מחנה ליד הבית כנסת וכולם יודעים, והבן שלך ראה אותו ושואל אותך, אבא, למה יצחק נוסע עכשיו באוטו? אתה צריך להגיד לו, יצחק מחלל שבת, מורד בבורא עולם. תיזהר מאנשים כאלה. זה החיוב מהתורה. התורה אמרה להיבדל מהרשעים, לא לחבור לרשעים, אפילו להסב איתם בשולחן אסור. תכף אני אקרא לכם מה כתוב, שלא תגידו שאני ממציא דברים. אחרי שאני אקרא לכם, לא יהיה לכם יותר ספקות. למרות שאתם תחזרו לכל אותם דרשני פרווה, לא, זה לא נכון, אנחנו רוצים לקרב אותם, הכל תירוצים. קודם כל לא יושבים איתם באותו שולחן, הרבנים יושבים והם באים ומצטרפים, ואתה לא יכול לבייש אותם ולהגיד לו תלך. אבל אם עכשיו הוא אומר לי, אני רוצה לבוא לשבת לאכול איתך במקום מסוים, אני צריך לעשות הכל כדי להתחמק. אלא אם כן זה אדם שכבר מתחיל להתקרב, מכבד את הדעת, אז אדרבה, מצווה עכשיו אני עסוק בלהציל את נשמתו. אבל דוגמה, אם יבוא עכשיו איזה כופר גדול, יגיד, אני רוצה להיפגש איתך במסעדה כשרה, לדבר איתך על איזו השקעה בביזנס. אסור לי לשבת לאכול עם אדם כזה. זה חילול השם. לשבת עם כופר בהשם, לשבת ולהסב איתו בשולחן, זה עושה לי נזק לנשמה. לשב, כי אכילה עושה קירוב בין הנשמות, בין הזה. לכן בעל ואשתו, אם הם יושבים כל יום לאכול ארוחת ערב ביחד,
והסעודות שבת מקרבות מאוד בין הבעל לאישה ובין הילדים. מה עושים? רב, בחילה, יש לי שאלה. אם הבעל נתיב והאישה חילונית, מה אתה אנשים רובם שהם חזרו בתשובה? הנה, מצאתי. מצאתי, אוקש. נו, נו. אני בזכותך, אבל אני מכיר הרבה חברים חילונים שיש להם מידות הרבה יותר טובות מהרבה דתיים שאני מכיר. עכשיו, חבר חילוני כזה, אני לא רוצה לוותר עליו. אתה אומר לי, הוא מזיק לי לנשמה. לא, לא אמרתי לך לוותר עליו. בדיוק, זה לא... לא אמרתי. קודם כל אני רוצה להסביר לך... יש הרבה חברים שחילונים... קודם כל מה שאמרת על זה, על החילונים שיש להם מידות יותר טובות, יש כזה דבר. יש לפעמים חילונים שמטבעם הם מאוד ישרים, מאוד אוהבים לעשות חסד, הם לא משקרים, הם אנשים רגועים, הם חברים נאמנים, יש כזה דבר. אבל רגע, אבל אני רוצה ללמד אתכם את היסודות. לקרב את החברים האלה זה חובתך, הוכח תוכיח את עמיתם. אבל אתה צריך לדעת דבר אחד, להישאר חבר שלו, לדבר איתו דברי תורה, לעשות איתו מה שצריך לעשות, בסדר. אבל אף אחד לא מכריח אותך לחתן את הילדים שלך איתו, או לשבת איתו בשולחן של החג. לכל דבר גם יש דרך איך עושים. תן לך דוגמה, אני בזמנו הייתי עושה טעות, שהייתי צעיר, הבן הבכור שלי, הייתי מביא כל מיני חילונים לבית לשבתות, היו באים לי עם קורקו, עגילים, קעקועים, והיום אחד אני רואה שהחילונים יושבים בחדר, משחקים קלפים בלי חולצה, אצלי בבית, בחדר שלהם אמנם, לא בסלון, בחדר, הילד הקטן שלי נכנס, פתאום אני רואה בשבת כל הגוף שלו מקושקש. שני הילדים הקטנים, אחד קשקש לשני ציור על הכתף, והוא קשקש לו ציור על השני. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר, גם לאורח יש, ראיתי שיש לו ציור פה. פתאום נפל לי הסימון, איזה נזק זה להביא חילונים לבית. הם לא אשמים. הם מדברים עכשיו על בחורות, על כדורגל, החברה שלי זה. עכשיו יש לך ילד, ילדים הם כלי קיבול. הם מתחילים לשאול שאלות, אבא, מה הוא התכוון, חברה שלו, הוא היה איתה, וזה, מה? הוא מתחיל לשאול שאלות. אז עכשיו, מצווה לקרב אותם, כן, אבל לא על הדם של הילדים שלך, חייך הקודמים. אז בואו אני אקרא לכם, באמת, אני לא רוצה שתלכו, לכן אני קודם כל אקרא את זה, אחרי זה תשאלו כמה שאלות שאתם רוצים. תשמעו טוב, תראה מה כתוב באורחות צדיקים. ממש 10 דקות ומסיימים. היה לי את זה הרגע ביד, אולי השם לא רוצה שאני אקרא לכם את זה. מה יהיה? הרב, תוך כדי אפשר... תשאל בינתיים, כן. קודם כל, לגבי זה שהסינים הם מיליארד, כמה מיליארדים? מיליארד, לא יודע כמה מיליארד. כן. יפה להם. ואנחנו מתי מעט, הקדוש ברוך הוא כבר כתב את זה בתורה, שמספר דבר, ונשארתם מתי מעט בתוך... מתי מספר. מתי מספר, אמורים להיות קטנים כי יש הבטחה בתורה. זה לגבי זה. זה לא הבטחה. זה תיאור, נבואה, מה יהיה. כן. זה כללה, אתה לא הבנת? כתוב, והפצתי אתכם בעמים, ונשארתם במתי מספר. זאת אומרת, אני מעניש אתכם, זורק אתכם מהארץ, מפזר אתכם בכל העולם, שלא יהיה לכם כוח, אין אחדות, זה פה, זה שם, וקצת ממכם רק ישרדו. גם היו הרבה שואות, פוגרומים, לא רק התבוללות, גם היה עוד סיבות שמתו הרבה יהודים. אבל תנו לי רק, תרשו לי רגע לקרוא לכם אורחות צדיקים. תשמעו טוב, אני קורא לכם ציטוטים, מילה פה זה לא ממני. מי שרוצה, יבוא ויסתכל בעצמו. תסתכלו, תראו עכשיו, הנה, קטעים מאורחות צדיקים. אין הקדוש ברוך הוא אוהב, אלא לומדי תורה ומקיימים אותה. אורחות צדיקים, עמוד 43. תלכו ותבדקו אם אני אומר או שבאמת כתוב. כתוב, מה השם אלוקיך שואל מאמך? פסוק בתורה.
כי אם להיראה השם מבקש שתירא ממנו, הוא לא חבר שלך מהטירונות, הוא לא חבר שלך מבית ספר גורדון, הוא הבוס שלך, הוא המלך של העולם, כן? אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, הוא המצווה ואנחנו המצווים. כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם, מה זה כי אם? רק דבר אחד עיקרי, מה הוא? ליראה. שומעים? ליראה. ואין שום מעשה נחשב בלתי היראה הטהורה. שום דבר לא נחשב בחיים אם זה לא נובע מיראת שמיים. תזכרו טוב, אם מישהו יבוא ויגיד לך, לא, צריכים מאהבה, צריכים להתקרב מאהבה, הוא מרמה אותך. 9 פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם, 18 פעמים כתוב לפחד ממנו. ויראת מאלוקיך, שמונה עשרה פעמים. חוץ מזה, אי אפשר לקיים מצוות רק מאהבה, זה דמיונות. כי למה? אני אתן לכם דוגמה, אני הייתי פה בטכני, בטירונות שהתחלתי, שלחו אותי אחרי הטירונות לטכני, חיל האוויר, הייתי שם 6 חודשים, היה לי ממקף אלי דהן, חיפאי, אלי דהן, הוא היה המפקד שלי, לא אשכח אותו, בחור זהב, שנינו עכשיו חילונים בצבא, הוא סך הכל כמה חודשים מעליי בצבא, אני לא צריך לספר לכם, כן? מיד נהיה בינינו קליק, כולם רצים ואני והוא משחקים שש בש. כל שבת הוא נותן לי ללכת במקום כל שבת שנייה. כל שבת הוא מוצא להם איזה תירוץ, מזרחי, אל תסדר לך לצאת השבת, למה? אני חוזר במוצא שבת, מביא לו עוגות, אמא שלי ממלאת לו את כל התיק, מבסוט ממני, נהיינו חברים, אני כבר לא אכפת לי, לא קומתה, לא חולצה בחוץ, שום דבר, אין מי יאמר לו מה תעשה, אין מי יאמר לו מה תפעל. חברים באש ובמים. פעם אחת הוא אמר לי, מזרחי, אני צריך ממך טובה, רוץ מהר, תעשה, לא זוכר מה זה היה, נתן לי איזה משימה, אבל מה זה מבאסת? אמרתי לו, עזוב, אחים, לא עשיתי את המשימה. הוא אמר לי, מזרחי, הכזבת אותי מאוד הפעם, תדע. לא ציפיתי ממך ככה להיות כפוי טובה. כל מה שעשיתי בשבילך ככה עשית, ואז היום, אחרי 30 שנה, אני חושב לעצמי, אני אומר, למה היה לי כזה אומץ לזלזל בפקודה שלו? בגלל שהיה בינינו כזו אהבה, נשבר הדיסטנס. אותו דבר שאתה חי בדמיונות, אני מאוהב בהשם והשם מאוהב בי. אין מה לפחד. אין פחד, אין יראה. איך אמר אברהם אבינו? אין יראת השם במקום הזה והרגוני. אין פה פחד מהשם, בשנייה ירצחו אותי. כן? עכשיו אני קורא לכם עוד פעם. מה רב טובך אשר צפנת לי יראיך? בעולם הבא מה שהשם צופן ליראים שלו, לא כתוב צפנת לאוהביך. מה כתוב? צפנת לאלה שהם פוחדים, אלה שפחדו, עשו לך חשבון. לא צפצפו עליך ונסו בשבת לבית הכנסת. הלכו ברגל, בחום. למה? כתוב התורה לא תבערו אש, לא יניעו את המכונית בשבת. פוחדים, יודעים שזה עונש חמור. נמשיך. אין לעסוק אלא ביראת שמיים. חיים שאין בהם יראת שמיים, אין זה חיים, ויקוץ וימאס בחיים שהם נגד הבורא יתברך, עמוד 117. אי אפשר שיגיע האדם לאהבה, אלא לאחר שתתקיים יראתו ופחד מאלוקים. על כן היראה קודמת לאהבה, עמוד 125. הלאה. אך מה שצריך להרחיק במידה זאת, שלא יהיה ענב ונכנע לפני הרשעים. זה מה שאני מדבר על הדרשנים היום, שכולם מתחנפים למחללי שבת ולאלה שתורמים כסף לבית הכנסת. זה, אם הם היו קוראים כל יום את הקטע הזה, המצב של עם ישראל היה הרבה הרבה יותר טוב היום. אבל הנה אני קורא לכם שלא תגידו אני אמרתי. אך מה שצריך להרחיק במידה הזאת, שלא יהיה ענב, יש מצווה להיות ענב, רק שאנחנו לא סובל גאפתנים, זה כתוב, תואבת השם כל גבל לב, מי שגאפתן השם מתאב אותו, אבל שזה מגיע לוויכוח עם רשע, אחד שמחלל שבת, אחד שמדבר נגד הדת, עושה צחוק וכו', שימו לב, לא יהיה נכנע, ענב ונכנע לפני הרשעים,
ועל זה אמר הכתוב, מעיין נרפש ומקור משחד, צדיק מת לפני רשע. זה משלי כ"ח. יש יכולת בידו, אם יש יכולת בידו, ישעים, יתנקם בהם, לכבוד השם, ויחזיק מצחו כנגדם, לא יישבר בשום אופן, ויעמוד עליהם כארי נועם, להציל הנגזל מיד הגוזל, ויורה בני אדם עבודת הקדוש ברוך הוא, ויוכיחם בכל כוחו, לפי חוכמתו, בתחילה בנחת. ואם לא יועיל, יחלימם, יבייש אותם. תבייש לך כפוי טובה, כמה צריכים לדבר איתך, עד מתי תמשיך? ככה לדבר איתם, לא להתבייש, ככה השם רוצה. זה לא אני אומר, זה דברי אלוקים חיים. בהתחלה, קודם כל ברוח טובה, ממשיך לגדף ולעשות צחוק מהחרדים ומהדת ומהרבנים, להיכנס באבי אביו, בלי שום מורא ופחד, לא לעשות להם שום חשבון. ריין אותי הנבל הזה, אמנון לוי השבוע, אמרתי לו בפנים, אתה קשה הבנה, ואתה כבר תמצא, הוא כמובן חותך את כל מה שאני אמרתי לו עוד דברים, אבל הוא חתך את זה. לא עושה להם חשבון בגרוש, לא מפחד מהם, אין לי מה להתנצל בפניהם. מישהו אמר לי היום, שהרב זמיר כהן אמר פעם איזה משפט חכם מאוד, הוא אומר הרבה משפטים חכמים, זה אחד מהם, הוא אמר, מעניין, אני לא רואה שהחילונים אי פעם מתנצלים בפני החרדים על כל התואבות והפשעים שהם עושים. רק החרדים כל הזמן צריכים להתנצל בפניהם על המצוות שהם שומרים. איזה מין עולם הפוך יש פה? הם היו צריכים להתבייש להראות את הפרצוף שלהם. מורדים בבורא עולם, ואני שעורק את עצמי לשמוע בקולו, אני צריך להתנצל? מה, השוטר צריך להתנצל? זה מה שקרה עכשיו בניו יורק. עמדו שם מאות אלפי קושים, רוצחים, פושעים, אנשים הכי שפלים בעולם, השוטרים משתחווים ברך בפניהם. רוצחים מתואבים ששרפו חנויות לאנשים, הרסו להם את החיים, השוטרים מתנצלים בפניהם, גם קיבלו מכות. למה? יש ראש עיר שמאלני ערור שכל אצלו הפוך, וביטל את המשטרה ונתן כוח לפושעים, כי ככה הם. הם תמיד תומכים ברע ותמיד נלחמים בטוב. ורק אני אגמור את המשפט וסיימנו. וככה כתוב, אם יש יכולת בידו יקום, מלשון נקמה, מן הרשעים לכבוד השם, ויחזיק מצחו נגדם, לא נשבר נגדם, ויעמוד עליהם כארי נועם להציל הנגזל מיד הגוזל, ויורה בני אדם עבודת הקדוש ברוך הוא, ויוכיחם בכל כוחו כפי חוכמתו, בתחילה בנחת, ואם לא יועיל יחלימם, ויצווהם על הטוב, ויזהירם מן הרע בפיו ובלשונו כפי יכולתו, וימהר לקחת דיני האלוקים ממי שחייב בהם, ולא יכנע ולא ישפל בזה. עמוד 76-77, אתן לכם את כל המקורות, כן? הרשעים מגונים ומאוסים לפני השם יתברך. מי שאומר לך השם אוהב את כולם, אין פושע יותר גדול ממנו, וזה לא משנה מה התואר שלו, איזה רב הוא, רב בית כנסת, ראש ישיבה או הרב הראשי, זה לא משנה. המשפט הזה לא נכון, השם אוהב את כולם? מה פתאום? מה אתה אומר כל יום שלוש פעמים באשר יושבי ביתך? שומר השם את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד, אם אוהב אותם אז למה להשמיד אותם? אתה תשמיד את הבן שלך, את הבן שלך עושה דברים לא בסדר, אתה אוהב אותו, אתה לא תשמיד אותו, זה בן שלי, מה אני אעשה? השם משמיד אותם, לעד ולעולמי עולמים. חכה תכף אני אקרא לך את דברי הרמב״ם שלא יהיה לך ספקות. הרשעים מגונים ומאוסים לפני השם יתברך. ושם רשעים מגונה שנאמר שם רשעים ירכב. זה כתוב בספר משלי לפני 3,000 שנה, שלמה המלך. שמדברים על רשע צריך להגיד שם רשעים ירכב. שאתה אומר יאיר לפיד, לא אומרים ימח שימו, כי אולי הוא יחזור בתשובה, ימח שימו הכוונה שימחק, אומרים שם רשעים ירכב, שהשמות של הרשעים יירכב, ככה אומרים, לא מתחנפים אליהם בשום פנים, כי הם מורדים באבא שלנו, מי שיורק על אבא שלי, אני לא מחבק אותו ולא מתחנף בפניו,
מי שמתחנף לרשעים שמורדים בבורא עולם, הוא נותן להם חמצן ומים ואוכל והכל ומשפחה וילדים, והם יורקים עליו ושורפים את התורה ואת החרדים יום ולילה, והוא צריך לחבק אותם ולהגיד להם השם אוהב אתכם, סימן שהוא בעצמו שונא את השם. כי אם מישהו היה יורק על אבא שלי, אני לא הייתי יכול בחיים להגיד לו אני אוהב אותך, או לחבק אותו, או לתת לו אפילו כוס מים. ומי שרץ להתחנף למחללי שבת, לסוחרי סמים, למחתיה רבים, לכל מיני אנשים שיש פה במדינה, שרומסים את הדת יום ולילה, ומדבר אליהם בחנופה, הוא פוגע בקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא אומר, הליצן הזה מורד ביום ולילה, ואתה נותן לו מחמאות? קורא לו צדיק? יש כאלה רבנים. באים לפושעים הכי גדולים בתולדות עם ישראל שחיים פה בתקשורת, ואומרים לו, צדיק שלי, איזה צדיק אתה, השם אוהב אותך. מי נתן לך רשות לשבח אותו? דוד המלך אמר, משנאיך השם אסנה, תכלית שנאה שנאתים. מי ששונא אותך השם, מי שלא איתך, אני מתאהב אותו, שונא אותו שנאת מוות. תכלית שנאה שנאתים. זה דוד המלך, הכל ברוח הקודש. מה אתה חושב, זה צחוק? דוד המלך, קראת תהילים? ראית איזה נשמה זאת? כל הגמרא מבוססת על התהילים, פסוקים מתהילים. דוד המלך אומר, מי שהוא נגד השם, חובה לשנוא אותו. אין שום היתר לאהוב אותו. אם הוא קיבוצניק מסכן שגדל בחושך, בחיים לא ראה תורה, הוא לא פושע. הוא מסכן, הוא אנוס. אם זה איזה רוסי שגדל בסיביר, בחיים שלו לא שמע כלום, אפילו ברית מילה לא עשו לו, אסור לשנוא אותו. אבל אם זה אחד פה, פרסי, תימני, עיראקי, מרוקאי, לא יודע מה, שגדל, היה לו סבא צדיק, וההורים שלו, והוא היה בבית ספר דתי, והוא יודע, והוא שומע הרצאות דרשנים, וממשיך עם הפשעים שלו, איזה היתר יש לו אחד כזה? הקדוש ברוך הוא נותן לו, והוא לוקח ומשתמש בזה נגד השם? מה זה? זה הכל אשמת הדרשנים ש... הם מתרפסים בפני הרשעים. אם כולם היו קשוחים, אחד פה לא היה מעיז לזלזל בתורה. אתה ראית פה מישהו שקם ואומר, בזמן שיצאו מצד תועבה, אנחנו נבוא 500,000 עם לפידים, ונעמוד שם בפניהם, ונגיד, אתם רוצים לעלות לירושלים, כולנו נשרף היום למען השם. אחד לא ייכנס עם התועבה שלכם לבית המקדש. אז הם בחיים לא היו מעיזים לעשות מצעדי תועבה, לבוא ערומים לשכונות של הילדים הדתיים, לבוא ולרקוד להם ולנשק גבר עם גבר על איזה מסעית מטומטמת. למה עוד נותנים להם לעשות את זה? כי אין לנו, אנחנו אהבת השם. אם היו עושים לאבא שלי כזה דבר, אם אחד היה בא רוקד על הקבר של אבא של בן אדם, או היה בא אומר להם, אני מזדהה איתכם. רוקד על הקבר של אבא שלך, הוא עולה לבית המקדש, מנשק גבר, בכלל גויים גם, עזוב עכשיו, אז גם לא יהודים בכלל, הרבה מהם. עומדים לירושלים עיר הקודש ועוד באים לצלם אותם ולהגיד באתי להזדהות, שמים תמונות שלהם בפייסבוק? לאן הגענו? הבנת? מה הממשלה עושה לגליזציה של קנאביס? מה הקדוש ברוך הוא מצווה מאיתנו? אנחנו 20% של שומרי שבת. נכון. איזה כוח יש לנו? כוח אדיר, אנחנו מיליון איש. קודם כל חרם צרכנים. ערוץ שמראה את הנבל הזה ליאור שליין, שעושה צחוק מדוד המלך, מיד אומרים, כל מי שמפרסם בתוכנית הזאת או בערוץ הזה, לא קונים ממנו. אתה יודע איזה מכה זה בשבילם? אתה יודע מה זה חרם של מיליון שומרי מצוות? אתה יודע מה זה להפסיד מיליון פוטנציאלים? למה לא רצים על זה בערוץ? בגלל שהרבנים חלשים, אין לרבנים כוח כמו שהיה פעם. רגע, למה המדינה עושה לגליזציה של קנאביס? זה שוד ושבר. אתה יודע מה, תזכור את המילים שלי, בעוד 10 שנים, מהרגע שיאשרו לעשן את זה קבוע בחוק, לא יישאר כאן ישראלי אחד שפוי בנפשו. אחד. כולם ידפק להם המוח, תאי הזיכרון. אני מדבר מאלה שמעשנים, אני לא מעשן. אני סיגריה בחיים לא ישנתי אפילו. הלאה. ותשמעו רבותיי, שלא תגידו שאני אמרתי, אני קורא לכם, שלא תגידו בטעות, הרב הגזים, הרב אמר. רגע, משפט אחרון, זוהי מידה רעה חולה. מי שהוא רשע ויאמר לא חטאתי, ועל זה הקדוש ברוך הוא שופט אותו ואינו מרחם עליו, שנאמר, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. רוב העונש יבוא
על זה שכבר מישהו בא ואמר לך שאתה עושה עבירה, ואמרת, אני צדיק, אני יותר טוב ממך. עכשיו, מה שאתה אמרת שיש חילונים נחמדים, זה לא סתירה. כל אדם נולד לעולם עם מידות. יש אנשים שנולדים עם מידות יותר טובות, יש אנשים שנולדים עם מידות יותר רעות. מי מגיע לו יותר שכר? מי שהוא כעסן ועובד על הכעס לא לכעוס אף פעם, או מי שהוא רגוע, אדיש כמו קרש? מי שעובד על הכעס. מי שעובד על הכעס. לכן יכול להיות חרדי שכועס פעם ביום, פעם ביום זועק וצועק, אבל עוד 30 פעם הוא רצה לצרוח והחזיק מעמד. ויש חילוני קיבוצניק, אין לו בחיים שום דחף לכעוס. כלפי חוץ נראה שהחילוני יותר טוב ממנו. אבל מי באמת יותר צדיק? זה שנלחם בתאוות שלו. לכן, כל אדם שיש לו מידות שליליות, סימן שהוא לא תיקן אותם בגלגול שעבר. לכן, מגיל קטן, אתה לוקח שלושה ילדים, כל אחד מהם בן שנתיים. אברהם, יצחק ויעקב, שלישייה נולדו. אתה נותן לכל אחד מהם שקית בייגלה גדולה. אתה בא לאברהם, אברהם, תן לי בייגלה, נותן לך אחד, תן עוד אחד, תן עוד אחד, נתתי לך שקית שלמה. נותן לך עוד אחד, בשלישי הוא מתחיל לפקוט. אתה בא לשני, תן אחד, לא, אחד הוא לא מוכן לתת. לא, נתתי לך עכשיו שקית, תן אחד. לקחת לו בכוח, צורח שלוש שעות על השטיח, נחנק. מתגלגל, צורח, אין לי מי לדבר. למה? לקחת לו בייגל אחד. אתה בא ליעקב לשלישי, נותן לך. תן לי עוד אחד, נותן לך. תן לי עוד אחד, נותן לך. תן לי עוד אחד, הבין עניין, לקח לעצמו 4-5, נתן לך את כל השקית. עכשיו נשאלת השאלה. יש פה שלושה תינוקות תאומים, נולדו שלושתם באותו יום, באותו מזל, הכל אותו דבר, אותו DNA, אותו הורים, הכל. הראשון, בנוני, חצי קמצן, חצי נדיב. הסכים לתת כמה. השני, קמצן רצח, לא מוכן אחד לחלק עם מישהו. והשלישי, הכל שלך, תן לי 2-3, כך. מי לימד את הילדים האלה להיות קמצן או לא? הרי הם לא היו בבית ספר, לא שמעו בחיים דרשה, לא קראו ספר, רק נולדו לעולם. איך אחד קמצן רצח והשני נדיב רצח? פשוט מאוד. הראשון, אברהם, שהיה חצי חצי, נפטר לפני 3 שנים, קראו לו מנשה. ביום הדין, בשמיים, הקדוש ברוך הוא גזר עליו להתגלגל חזרה לעולם, למשפחת כך וכך, בעיר כך וכך, הוא נולד בתור אברהם. ההורים שלו קראו לו אברהם, הנשמה שהייתה מנשה נכנסה בגוף של אברהם. בדיוק אותה מידות. מנשה היה שומר שבת בחיים הקודמים, אברהם נולד, אין לו תאווה לחלל שבת. מנשה לא היה גנב, אף פעם לא גנב, אברהם הזה אין לו שום תאווה לגנוב. המורה ישים סוכריות וילך, הוא לא ייגע. אבל הוא היה קמצן קצת, הוא נולד קמצן קצת. השני, קמצן רצח, לא נתן תרומה אחת בחיים שלו. לא הסכים לחלק כלום עם אף אחד. איך שהוא מת, ככה הוא נולד. כי עדיין הקדוש ברוך הוא נותן לו עוד צ'אנס לתקן. השלישי, היה מפזר צדקות, נדיב, עוזר, נותן, אף פעם לא רב עם אנשים על כסף. הוא כבר תיקן את מידת החמדנות. אין לו חמדנות, אין לו קמצנות. אז מה יש לו? שבת. בגלגול שעבר הוא זלזל קצת בשבת, אז עכשיו שוב פעם יש לו תאווה לחלל שבת. אבל נדיבות, יש לך חילונים שופכים מיליונים לצדקה. למה? אין לו תאווה להיות קמצן, אבל יש לו תאווה לחלל שבת. אין לו תאווה לחלל שבת, אין לו תאווה לגנוב, אבל יש לו תאוות נשים. מגיל קטן הוא כבר בא לגננת, נכנס לה מתחת לסמלה, מהסקרנות, והשני מתבייש לדבר עם בחורה. למה? זה היה נואף בגלגול שעבר, חזר נואף. וזה היה צדיק, צנוע, ירא שמיים, נאמן וכו'. מגיל קטן תראה אותו, יום אחד הוא התחתן, בחיים לא הסתכל על אישה אחרת. וזה גם קיים אצל חילונים. אמנם בדור הזה זה קצת פחות קיים, אבל אני זוכר שהייתי ילד, החילונים, החברים של ההורים שלי, כולם היו חיים בכבוד, עוד לא היה מגפת גירושים כמו עכשיו, וביזיונות וזלזול. לא יודע, ההורים שלנו לא ראינו את מה שרואים היום. הם חיו 50 שנה כמו זוג יונים. למה? היה יותר ערכים, היה יותר כבוד, היה יותר ערך למשפחה. התביישו גם להתגרז, היה מילת גנאי. היום, תדעו לכם, היום אחד הסיבות העיקריות לגירושין זה הסושיאל מדיה. איך קוראים לזה בעברית? המדיה התקשורתית. המדיה
הפייסבוק, ההתכתבויות, הכל נגיש, הכל פתוח, שולח להודעות, זה לא היה פעם. פעם לא היה, בקושי טלפון היה, רוב האנשים לא היה להם טלפון פה בבתים, שאני הייתי ילד. רק מי שמשפחה שכולה, הממשלה נתנו להם טלפון. לא היה טלפונים, היה רק לאחד בשכונה טלפון, אנשים היו באים עומדים בתור, משלמים לו כסף להשתמש בטלפון שאני הייתי ילד. טלפון כזה שמסובבים. היו נועלים את זה, שמים מנעול. מנעול היו עם מפתח, שמים בין החורים. כדי שאי אפשר יהיה לסובב, אני לא אשכח את זה. אבל בניו יורק ב-88 היה מובייל פון. יש לי ישראל... כבר במכוניות היה. הלאה. משפט אחרון להיום. רגע, רגע. רגע, רגע. משפט אחרון להיום. יש שנאה שהיא מצווה. את זה חיפשתי. יש שנאה שהיא מצווה. כגון, לשנוא אדם רשע, שאינו מקבל תוכחה. מצווה לשנוא אותו. שמעתם? שלא תגידו אני אמרתי, ושלא יעבדו עליכם. מצווה לשנוא אותו, שנאמר, יראת השם שנאת רע. אם אתה אוהב את השם, אתה שונא את אלה שעושים נגדו. שומעים? משלי ח' י' ג' והאומר, הלא משנאיך השם אשנא, ובמתקוממיך את קוטט, תכלית שנאה שנאתים, לאויבים היו לי. מי אומר את זה? דוד המלך. הם אויבים שלי כי הם הולכים נגד השם. שומעים? ישנה שקר ודבר כזב. סוף דבר, מסקנה. ישנה כל דבר המרחיק אותו ומונע אותו מאהבת יוצר כל. הקדוש ברוך הוא. בעניין שנאמר, כל אורח שקר שנאתי. וזה כלל גדול, שישנה אדם כל דבר של שקר, וכל מה שיוסיף שנאה לדרכי השקר, יוסיף אהבה לתורה. אם אתה אוהב מצעדי תועבה, אתה אוהב סרטי זימה, אתה אוהב מחללי שבת, אי אפשר שתהיה אוהב תורה. זה לא יכול להיות. מי שאוהב תורה והוא קדוש וטהור, הוא אלרגי. לאלה שיורקים על אבינו שבשמיים, לא יכול להיות איתם באותו מקום. וכמה אלפי פעמים אמרו לי בעלי תשובה שלי, אני לא יכול יותר לבוא לעבודה. ואני הייתי מנסה לשכנע אותם, אל תתפטר. קודם כל תמצא עבודה אחרת. אני אומר, אמן, אני לא יכול להיות עם הליצנים שחיים שם, לא יכול לראות אותם, לא יכול להריח אותם, לא יכול לראות איך הם מתלבשים, לא יכול לשמוע את השטויות שהם מדברים, אני סובל, לא אכפת לי לוותר על כל הכסף. לא יכול לראות אותם. למה? אני בא לישיבה, לומד כמה שעות, הולך לעבודה למחרת, אני בא לי להקיא מאיך שהם מתנהגים. אבל שהוא היה חילוני, הוא היה איתם, הוא לא הרגיש שום דבר. מי שנמצא במקום כבר רגיל, הוא מתרגל לכל דבר. ואני אסיים, הרמב״ם אומר, אתם שאלתם, אני אגיד לכם את הרמב״ם. הרמב״ם אומר על מי שעוד לא חזר בתשובה, ועכשיו כן חזר בתשובה. שימו למה הרמב״ם כותב, הלכות תשובה. הרמב״ם כותב, אמש, אתמול, היה סנו, מרוחק, מתואב. שומעים? נורא והיום. הוא אומר, אתמול הקדוש ברוך הוא סנה אותך, תיאב אותך, זרק אותך, והיום הוא אהוב, מקורב וידיד. הכל התהפך, 180 מעלות. לפני שבוע היית מחלל שבת, השם לא רוצה להסתכל עליך. תמשיך לתת לך חמצן, תמשיך לתת לך כסף, אבל יהיה יום הדין, תצטרף, יגישו לך חשבון. מה אתה חושב, אתה מקבל חמצן בחינם? הם חיים בדמיונות. הנה, אני עושה צחוק מהתורה ורק מתעשר. טיפש, פסוק בתורה. אני אלקנה משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. מי שאוהב אותי ושומר מצוות, אני משלם לו לנצח. הוא משלם לשונאי אל פניו לאעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לאעבידו. עברית פשוטה. מי שאני אוהב הוא צדיק, אני שומר לו את השכר לעולם הבא, כי שם זה נצחי. ואני נותן לו פה מה שהוא צריך, אבל אני את עיקר השכר שומר לו לעולם הבא. מאחר לו את התשלום. אבל מי שאני שונא והוא רשע, משלם לשונאי אל פניו מזומן. כך, כך
עזוב אותי, אין לך עולם הבא, אין לך כלום, כך בעולם הזה, מה אתה רוצה? קבוצת כדורגל, רוצה להיות שר בממשלה, רוצה להיות פרופסור, רוצה הייטק, רוצה להיות איש טלוויזיה, רוצה להפיץ שנאה לתורה, כך כל החלומות שלך, כך. כך וילה ברמת השרון, כך בהרצליה, כך הכל. רק מה? יגיע הרגע, ואז אני מוחק אותך לעד ולעולמי עולמים, ואתה הולך לדיראון עולם. גיהנום קלה ואינם, והם אינם קלים, ככה כתוב. עוד ביום ייגמר גיהנום, הם ימשיך עוד לסבול. אז תבינו רבותיי, לחילולי שבת יהיה מחיר כבד. אישה שלא הולכת למקווה, יהיה לה מחיר כבד מאוד. אישה שהיא מסתובבת בחוסר צניעות ברחוב, מראה את איברי האינטימיים, היא נחשבת מחטיאת הרבים. כל מי שמסתכל עליה מכניס לה עבירה לתיק. ביום אחד פה בקיץ, איך שנשים מסתובבות, במיוחד שמולכות לים ולבריכה, וכל גבר מסתכל וחושב עליהם כל מיני עירורי עבירה, היא יכולה ביום אחד מאות אלפי עבירות לקבל. מאות אלפים ביום. ואם היא שחקנית בטלוויזיה, או שמה תמונות שלה בפייסבוק, ואלפים מסתכלים על זה יום ולילה, כל שנייה היא מרוויחה עבירות, ואי אפשר לברוח מעבירה אחת אפילו ביום הדין. אין הנחה. כתוב בגמרא, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. יעשו ממנו סטייקים על החוצפה שלו, שהוא חושב שאישה שהייתה צנועה ואישה שהתנהגה בפריצות, יהיה להם את אותו סוף. מי שלמד תורה כל החיים ושמר מצוות ונלחם בתאוות שלו, וזה שעשה צחוק מהתורה וחילל שבתות וגנב ואנס ונאף, יהיה להם את אותו סוף. מי שחושב כזה דבר, בעצם הוא אומר שהקדוש ברוך הוא פושע. שהקדוש ברוך הוא שקרן, כי הקדוש ברוך הוא כתב בתורה שהוא אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, ולא יעוות את הדין לאף אדם. אז בסוף יאיר לפיד, ששונא עם ישראל, שהצביע עם הערבים לפני יומיים פה, שישראל זה מדינת אפרטייד, משתף פעולה עם החמאס, בוגד בעם ישראל, שונא תורה, אוכל שרצים, עוקר ישיבות, הוא יהיה לו את אותו סוף כמו הרב זמיר כהן, צדיק יסוד עולם, מזכה הרבים, בעל מידות, מפיץ תורה בעולם, שניהם יהיה להם את אותו סוף. מי שחושב כזה דבר, קודם כל צריך אשפוז דחוף באברבנל, כי אין אדם שבאמת יאמין לכזו שטות. לפי אלון לוי הוא חושב גם ככה, שמה? על זמיר כהן. שמה? לפי אלון לוי, הרב זמיר כהן, רגע. אני מבטיח לך, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, מי מכיר אותו אישית, אתה או אני? אני עשיתי איתו הרבה סמינרים, מתכתב, מדבר איתו, ראיתי אותו בכל המצבים. שמע טוב, אני מאחל לי ולך שבימינו, בחיינו, נזכה להגיע ל10% מהרמה שלו בעיני בורא עולם, מבטיח לך שאנחנו חותמים על זה בעיניים עצומות, שנגיע ל10% ממנו. זה אחד מהלמד וב הצדיקים בכדור הארץ. קודם כל הוא החזיר עשרות אלפי אנשים בתשובה, זה דבר ראשון. דבר שני, יש לו מידות מושלמות. בחיים לא תראו אותו צועק, בחיים לא תראו אותו מגדף, בחיים לא תראו אותו רב עם מישהו, כול כולו שקול, כל כולו אצילות, דרך ארץ, מלא בתורה, גדוש בתורה, שמירת העיניים, צניעות, כל 3-4 חודשים הוציא ספר לזיכוי הרבים, פתח ארגון של זיכוי הרבים שמפיץ מיליוני שעות תורה, ויש איזה קנאי אחד שעורק את עצמו יום ולילה כשהורא שהוא גנב לו את התהילה, וכל שבוע ממציא עליו עלילת רצח חדשה, ואותו אחד כבר מזמן איבד את העולם הבא שלו, מזמן כבר. הבנת? לכן, שמע, ביני לבינך, לא צריך להיות גאון גדול כדי לדעת מה צדיק ומה רשע במקרה הזה. רואים שמסתכלים על הרב. ברור. לא ניכנס לזה, בכבוד. מה? מה התיקון של בן אדם כזה בעולם הזה? הוא כבר אין לו תיקון. אין לו תיקון כבר. הלאה. רציתי גם לשאול שתי שאלות שהן אחד. כן. א', לגבי הנושא הזה, כי גם אני ראיתי ולא האמנתי איך אדם מסוים, לא משנה מי, אחד מהדרשנים, איך
איך הוא הולך ויוצא על כולם, ולא השאיר, איך אומרים, לא השאיר פינה שלו, שלא לגע בה, ואני... הבנתי את השאלה. אני אענה לך במשל וכולם יבינו. תשמע טוב. היה רופא אחד בבית חולים מסוים שמציל חיים כל יום. באים לו אנשים לניתוחים, הוא מציל אותם. באמת, נגיד 20 שנה, כל יום מציל כמה וכך וכך חולים. שמו יצא לשם ולתהילה בכל קצוות תבל. יום אחד אותו רופא איבד מגדלותו. אתה יודע, הרופאים לא נשארים לנצח בפסגה. כבר קמו רופאים חדשים, גנבו לו קצת את התהילה וכו'. אז עכשיו, שהרופא הזה הוותיק, שכבר עשה את שלו, יש לו רקורד משובח, רואה שיש רופאים צעירים חדשים מצליחים שעלו לקדמת הבמה. אם באמת אותו רופא אכפת לו מלהציל חיים, הולך ועוזר לרופאים החדשים, בואו יש לי ניסיון, אני אעזור לכם, אם יש לכם שאלות, תפנו אליי, אני אתן לכם חומר, כל מה שאתם צריכים ממני, אני אשמח לעזור לכם. אם הוא בא ועושה כזה דבר, סימן שכל התקופה שהוא היה רופא, כל התקופה שהוא היה רופא, באמת הוא עשה כדי להציל חולים, עשה כדי להציל חולים ממוות. אבל אם עכשיו שהוא ירד מגדלותו, כל רופא חדש שצץ בעולם, הוא הולך לרצוח אותו ולרמוס אותו ולשים לו מקל בגלגלים ולהוציא לו שם רע ולהמציא עליו שקרים ועלילות וקורא לו בשמות גנאי. מה אנחנו מבינים על הרופא הוותיק? שאף פעם הוא לא היה רופא, תמיד הוא היה רוצח. אלא מה? שהוא היה יחיד בפסגה, לא היה לו תחרות. אז לא היה לו מה, הוא שם ואני פה, מה אני אריב איתו? שאני ירדתי לפה והוא עלה לשם, עכשיו אני רואה, עכשיו, אם אני באמת רוצה שחיים של חולים ינצלו, אני ארוץ אליו, יגיד, אני גמרתי את הקריירה, אתה מתחיל את הקריירה, תן לי לעזור לך בכל דרך שרק אפשר, כי אני תמיד רציתי להציל חולים, אבל עכשיו שאני כבר לא יכול להציל חולים, כי יש כוכבים חדשים בשוק, לפחות תן לי לעזור לכם, אם ישאלו אותי עליכם, אני אמליץ עליכם, אני אפנה אנשים אליכם, זה ראיה שהיית לשם שמיים. אבל אם אתה הולך להפריע לכל אחד אחר שמציל חיים, סימן שאתה אף פעם לא עניין אותך להציל חיים, אלא כל מה שעניין אותך זה הכבוד שלך והכסף והכבוד והמעמד וכו'. הבנת? זה חשבון פשוט מאוד. מה שמבלבל פה זה שהאדם אמור להביא את עצמו. כאילו זה נראה כמו כאילו רץ ריצת אמוק בלי לעצוב ולהגיד רגע מה אני עושה. הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. היה אחד הכי תופל, שמעת עליו? הוא היה יותר גדול מכל הרבנים בדור ביחד, מבחינה תורנית. דוד המלך שאל אותו שאלות. הכי תופל, מה היה הסוף שלו? התאבד. מה גרם להכי תופל להיות מה שהוא היה? היה לו מידות רעות. עשה יד אחת עם אבשלום נגד דוד המלך. נתן לאבשלום עצות איך לבזות את דוד המלך, ללכת עם הנשים שלו. אמר לו, אתה יודע איך אנשים ידעו להצטרף אליך במרד נגד דוד? רק אחרי שתשכב עם האנשים והפילגשים של אבא שלך, אז ידעו שאין דרך חזרה. כל עוד לא לקחת את הנשים של אבא שלך, כולם יפחדו לעזור לך בגלל שהם יגידו, עכשיו אנחנו נעזור לאבשלום, מחר הוא יעשה שלום עם אבא שלו, ימכור אותנו ויתלו את כולנו. הוא יעץ לו ללכת לקחת את הנשים של אבא שלו, והוא היה גדול בתורה הרבה יותר מאותו אחד שאתה מדבר עליו. אז מה אתה רואה מפה? שידע תורני או כל מיני דברים מסוימים זה לא ערובה שלא תהיה חלאת המין האנושי. אתה יכול לדעת את כל התורה בעל פה ועדיין אתה חלאת המין האנושי. ויש רשימה כזאת בגמרא, ירובעם בן נבט, אין לו עולם הבא. ידע את כל התורה ישר והפוך, 127 מהלכים בכל סוגיה. דואג האדומי, אחיתופל. ועוד כמה רשעים אחרים, קורח, אתה יודע מי זה היה קורח? מנושא הארון. אנשים שהגאווה שלהם והרדיפת כבוד שלהם גמרה להם את העולם הזה וגמרה להם את העולם הבא. והוא עוד אחד ברשימה, למרות שהוא לא מתקרב אליהם, כן? אבל בדור הזה היה לו את הפוטנציאל ללכת עד הסוף ולהגיע למדרגות הכי גבוהות, אבל הוא מחר את כל הזכויות שלו במטרה לרמוס את כל הדרשנים האחרים ולהרוס אותם. ובגלל זה הקדוש ברוך הוא השפיל אותו עד עפר,
והוא אחד האנשים הכי מתואבים בכדור הארץ. ולא רק זה, אפילו חכם עובדיה יוסף אמר בווידאו, מצווה להשפיל אותו, שהוא רשע ואפיקורס ועם הארץ, וכל מה שהוא עשה, עשה בשביל עצמו. ואם הרב עובדיה פסק כזה דבר, והרב עובדיה סיים את דבריו, מי שתומך בו, אני לא מוחל לו, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. ואחרי שהרב עובדיה אמר את זה, באו קבוצה של בנות שתמכו באותו אחד, לבקש מחילה מהרב עובדיה. והשמש אמר לו, יש קבוצה של בנות שבאו לבקש מחילה שתמכו באותו אחד, אחרי שאתה עזרת. הרב עובדיה אמר לו, אני לא רוצה להכניס אותם, אני לא מוחל להם. והרב עובדיה מחל לאנשים שדיברו עליו 40 שנה לשון הרע, ביניהם איזה קרובת משפחה שלי שהייתה חילונית, כל הזמן לכלכה על הרב עובדיה, כי היא כל הזמן חשבה שהוא בעד להחזיר שטחים, והיא ככה ימנית, עד שהיא חזרה בתשובה והבינה מי זה הרב עובדיה, אז היא הלכה אליו למשרד לבקש מחילה בדמעות. לא רק שהוא מחל לה בשנייה, אמר לה, מה פתאום הצערות שלך זה לא ממני, אני לא מקפיד, וגם נתן לה ברכות ומה לא. בשנייה מחל לה שהיא דיברה נגדו 40 שנה לשון הרע. אבל מי שתמך באותו אחד אמר לה, אני לא מוחל לו לעולם, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. בקיצור, כל מי שהולך ומקשיב לאותו אחד, יש לו בעיה לא עם טיב, הרב עובדיה. כבוד הרב, אבל הוא כל הזמן מראה הוכחות שאין בעצם ראייה לזה שהרב עובדיה אמר את זה. אין שום ראייה. יש וידאו מפורש. וידאו מפורש. וידאו מפורש. יש לו ראיות דווקא שהרב עובדיה מאוד אהב אותו. זה פעם, פעם. פעם, לפני 20 שנה. בואו נשנה נושא, הלאה. נשנה נושא. יש באמת רבנים דרשנים שאנחנו... כן, שקט, שקט. ויש כאלה שאסור להקשיב להם. כן. השאלה של הרב, יש רשימה מסוימת? הרשימה שלי זה לרבנים אמריקאים, לא בארץ. ידוע. רבנים אמריקאים, אני קורא להם רבני האוניברסיטה, שהם מסוכנים מאוד. הם מערבבים אידיאולוגיה של גויים באוניברסיטה עם תורה, וזה סכנה נוראית. למשל, אחד מהם אמר, הומוסקסואליות ופמיניזם זה ברכה גדולה לעולם. אלה כאלה ליצנים. אז ברור, אז אתה ואני מבינים, אבל באמריקה יש הרבה תמימים שחושבים שבגלל שיש לו תואר רב, אז הוא באמת רב. הבנתם? יש איזה אחד... כן. הוא רב עם כולם. הוא רב עם כולם. טוב, הלאה, נתקדם. נו. אם אתה נמצא בקהילה שבעצם אין פה איזשהו קידום ממשי של תורה, שאתה רוצה לעשות משהו, יש איזה בעיה. אתה רוצה להביא איזו הרצאה, ואתה לא יכול להביא הרצאה, כי הרב הזה לא מספיק טוב, והוא יותר מדי קשוח. האם ליצור מחלוקת פה ולהתחיל להגיד לו, שמע, אתה לא יכול לעשות את זה, צריך זה, או פשוט לוותר ולהתרחק מהמחלוקת? לא, לא, תראה. כתוב, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. מחלוקת שאינה לשם שמיים, אז עכשיו, ברגע שאדם רוצה להגדיל תורה, רוצה להביא דרשנים שמדברים חזק ויעוררו את הציבור לחזור בתשובה, אז אם רב המקום, האישיות שלו היא חלשה, הוא לא אחד דומיננטי שמדבר חזק, לא כולם בנויים ללדבר חזק. אז יש רבנים, למשל, הם אומרים לי, גם באמריקה, תשמע, אני לא יכול לדבר כמוך. במיוחד שאני גם רב הבית כנסת, אני לא רוצה להיכנס פה לחיכוכים עם אנשים. אתה תבוא, תגיד את כל מה שצריך. שהם ייכסו, ייכסו עליך, מה אכפת לך, אתה לא רב המקום. אני צריך להיות איתם יום-יום. אז לפחות אותו אחד יודע שהוא לא מסוגל לבצע את העבודה, אז הוא מביא מישהו מבחוץ לבצע את העבודה. לא רוצים לתת גם למישהו מבחוץ לבצע את העבודה. אז זהו, ברגע שלא רוצים לתת למישהו אחר שמדבר דברי תורה אמיתיים לדבר בבית כנסת, אותו רב הוא לא כשר. הוא לא כשר, הוא מחטיא רבים. אם אתם רוצים שזה יהיה הרב שלכם, בבקשה. אני לא יודע מי זה, אבל אני... בכיוון אחר, לגבי הכשרות, היה מישהו מעבודה שרתים לי שבע יום, ולצערי לא הסתדר, חבל. לא הצלחתי לשמוע אותך. שאלה לגבי הכשרות של היום. כן. לפני 100-200 שנה ואחורה, היום הרי כל הכשרות, הכל תעשייתי. הפרות, התרנגולות, הכל. כן. אומרים שהן סובלות מרגע לידתם עד רגע השחיטה. ואז ברגע השחיטה שהיא קשרה, שזה בסדר, שאין בעיה, שחיטה למהדרין, אבל כל הבהמה או העוף סובל מרגע לידתו עד סופו. האם שאנחנו אוכלים בעל חיים כזה זה בסדר? תראה,
האחריות על החיים של הבעלי חיים ואיך מטפלים בהם ומאכילים אותם ואיך מובילים אותם ממקום למקום, זה באחריות משרד הבריאות. יש להם מחלקה וטרינרית שהם צריכים לבוא ולהשגיח באיך, איפה מגדלים את הפרות ואת הכבשים והתרנגולים, והם צריכים להקפיד על זה. אתה ואני אין לנו את הזמן להתחיל ללכת לכל מיני קיבוצים ומושבים ולראות איך הם מגדלים ומה הם עושים. הם אחריותם בזה, זה התפקיד שלהם, בשביל זה משלמים מיסים. אם הם לא עושים, העונש והאבון הוא עליהם, על הצער בעלי חיים. לא, אז לנו אין בעיה. ברגע ששחטו אותם שחיטה מהודרת ואנחנו אוכלים את הבשר הזה, זה שעינו אותם בעבר, זה לא אחריות שלי ושלך, אנחנו לא סיינו לעינויים האלה. בחירה, לאכול או לא לאכול את זה. אז אני אומר, יש מצווה ביהדות לאכול בשר בשבתות, בחגים וכו'. אז מה נעשה? אז לא לאכול בשר. לא, אני אגיד לך מה, אני לא מבין בקשרויות בארץ, אבל אני שאלתי את הרב שלי, והוא בקיא בזה, אמרתי לו, מה אתה אומר, איזה שחיטה הכי טובה, כל השחיטות? אמר לי, חכם בן ציון אבא שאול, אמר לי, כל הבדצים והשחיטות, כולם באותה רמה. הוא בדק אותם אחד אחד, כולם מלכלכים אחד על השני, וכולם באותה רמה. זה, תראה, אני אשאל אותך שאלה, הנה, השכן פה ממול יש לו שם כלב. נגיד שהוא בועט בו ומרעיב אותו, אז אני ואתה אשמים בזה? אז גמרנו. אז אם עכשיו נגיד אם קראו יום אחד את הכלב הזה או משהו, כל מיני דברים, זה לא נוגע לנו. אתה רוצה להתחיל לגדול, תקנה בית עם שדה, תגדל פרות וכבשים, תביא שוחט שישחט לך, ואתה, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מה בורא העולם מצפה מאיתנו? בנושא הזה זה לא בידינו. אם השחיטה היא טובה, שוחט הוא ירא שמיים, מותר לאכול. אם לא, אסור לאכול. בבקשה. אני מגיע לבר מאישה. כן. מתחזק, השנייה מאמינה, אבל היא לא שמה. זה הפתרון, אתה רואה? אני מחזיק אותו ביד, הנה. לא תקרא. רגע. תקשיב טוב, אני אלמד אותך כלל. אישה תעשה הכל בשביל בעלה, בתנאי אחד. הכל. היא תשמור גם בשבילך שבת, תלך למקווה, תאכל כשר, תברך גם בשבילך. בתנאי אחד, שהיא תרגיש שהיא הבן אדם הכי חשוב בחייך, אתה אוהב אותה ומכבד אותה ומכיר לה טובה ונותן לה מחמאות ולא מבזה אותה ולא נותן לה ביקורת כל הזמן, אלא מתנהג אליה כמו נסיכה. 3 שבועות מקסימום היא נכנעת בפניך ועושה את כל מה שאתה רוצה לשמח אותך. ככה נשים עובדות בפסיכולוגיה. אם בעל מבזה אותה, שים לב, כל הנשים כמעט אחרי שהבעל מתגרש מהם גירושין מכוערים, כולם חוזרות בשאלה. למה? 20 שנה היא הייתה דתייה, מה קרה? היא פתאום נהייתה חילונית, זרקה את הכיסוי, הכל, מה קרה? מרוב שהיא פגועה, כל כך היא פגועה, היא לא רוצה יותר שום דבר עם הדת, ככה זה עובד אצלם, הכל מהלב. לכן, אישה שבעלה משמח אותה, הכל היא מוכנה לעשות, הכל, אפילו אם היא לא מאמינה, הכל היא תעשה בשבילו. ואם בעלה מבזה אותה, אפילו אם היא מאמינה יותר ממנו, והיא שמעה דרשות וקרא ספרים, ואין בכלל ספק, תחבר אותה למכונת אמת, היא מאמינה בבורא עולם יותר ממך. בגלל שאתה זורק לה מילים, אין לה שום חשק לעשות כלום. לא רק דת, לא לבשל, לא לילדים, היא כל היום מסתובבת צערורית, מדוקת, היא אוכלת כל היום בגלל שהיא מייאוש, או יש כאלה אוכלות כל היום, יש כאלה לא נוגעות באוכל, זה תלוי, זה עניין פסיכולוגי. רגע, מי עשה את זה בלי שאתה מבייש אותה? כנראה שאתה עושה משהו. אני אומר לך, אני אמרתי את זה לאחד, אומר לי, מה שאני מנסה היא מורדת. אמרתי לו, 3 שבועות תטפל בה כמו מלכה. רק מחמאות. 10 פעמים ביום תתקשר, תגיד לה, התגעגעתי לך, בוא נלך לארוחת ערב, נעשה ככה, מה בא לך לעשות? זה, אני עוזב את העבודה, אני סוגר את החנות, אני בא הביתה, בואי ניסע לטיול. תראה איך אחרי 3 שבועות היא כבר יוזמת לשמור יותר מצוות. זה בכלל לא קשור לדת. זה הכל בינה לבינו. ואל אישך תשוקתך והוא ימשול בך. טבע האישה היא שמחה שבעלה מושל בה, אך ורק אם היא משוכנעת שהיא חשובה בעיניו, אז היא מוכלת על כבודה, והיא בשביל בעלה מוכנה למות. אבל אם הוא מבזה אותה,
כלום היא לא מוכנה לעשות. אין עם מי לדבר בכלל. לכן אין גם מה הרבה להוכיח לה. אתה נותן לה את הספר, אתה אומר לה, אני עושה בשבילך כל מה שאת רוצה. תקראי את הספר הזה, בהנחה והיא לא מאמינה. אחרי שהיא תקרא פה, זה גם הקיר יחזור בתשובה אחרי שהוא יקרא את הספר הזה. אחרי שהיא תקרא את זה, רק להתנהג אליה יפה, והיא לבד תלך למקווה, והיא לבד פתאום תבוא לך איזה יום, תשמע, אני יודעת שאני אמרתי לך שאני לא מוכנה בחיים לחסות את הראש, אבל ראיתי איזה פאה יפה בחנות. אכפת לך ללכת שאני אמדוד אותה? לא שזה כל כך מומלץ פאה, אבל זה בוודאי עדיף מבכלל לא ללכת עם כיסוי ראש. זה כבר התקדמות יפה, כן? אז היא מתחילה עם פאה. אחרי שלושה חודשים היא אומרת, בוא נה, מה זה הפאה הזאת? זה הרי צביעות. מה, אני נראית יותר יפה ממה שהייתי קודם. אז פתאום היא עוברת לכובע, ואתה לא צריך לדבר בכלל. הכל כבר היא עושה לבד. כל עוד היא שמחה. אתה מכבד אותה? וואו, you're so great, אתה נפלא, אתה זה. אני אומר לך, מניסיון, אני לא רבתי עם אשתי מעל 20 שנה פעם אחת אפילו. אשריך. כלום. אין שום ויכוח, אין שום מריבות. אשריך. למה? ביום שאני הבנתי שגם אם אתה צודק, אתה מפסיד בוויכוחים עם האישה. גם אם אתה צודק, אתה לא מרוויח כלום. היא נהיית מצולקת, היא מרגישה שאתה מבזה אותה, שאתה משפיל אותה, שהיא לא חשובה, שהדעות שלה לא חשובות, שאתה לא מכבד אותה מספיק, ואז אין לה חשק לחיות. לקחת לה את החיות. הבנת? ואני רואה את זה, אני למדתי את זה על בשרי מאנשים שיש להם צרות, שבאות הבחורות ואומרות, אין לי חשק לקום בבוקר בגללו. אתה מדבר איתי על לשמור על הגזרה ועל כל הדברים האלה שאתה מדבר בדרשות, בשביל מי? הוא רק מגיע הביתה, זה מבחינתי כאילו היטלר בא הביתה. אני כל היום רועדת. אז אני שואל אותך, אישה כזאת, היא יכולה שיהיה לה ביצועים של אישה בזמן שהיא רועדת מבעלה, שהיא מתאהבת אותו, שהיא בלחץ ממנו, שהיא בפרנויה, איך היא יכולה לתפקד? זה כמו גבר, אתה יודע, אני הייתי שחקן כדורגל אדיר, הייתי בנוער של מכבי תל אביב, הייתי באורט רמת גן, 3,000 תלמידים, הייתי קפטן נבחרת אורט רמת גן, המאמן שלי היה שאול מתניה, בעלם נבחרת ישראל האגדי, הוא אמר לי במילים האלה, בחיים שלי לא ראיתי שחקן כמוך, ככה הוא אמר לי, בחיים שלי, והוא היה שחקן מקצועי. הגעתי לנוער, שנה לפני הבוגרים, הביאו לי מאמן משוגע, קריזיונר, מטורף, חולה נפש. אם היית רואה איך הוא צורח ומקלל, ואני הייתי ילד עדין, לא הייתי בנוי לכאלה צריכות וכללות, רק עוד לפני שהכדור היה מגיע אליי, הוא היה צורח, ארוך, הוא רוצה שתיבת לחלוץ, ארוך, יא מטומטם, יא מנובל, ראה, צורח. לקח לי את כל הביטחון, לא הייתי יכול לתת פס מפה לפה. הייתי מתפלל במשחק שלא ימסרו לי. ושמסרו לי, הרגליים שלי היו כמו משקל טון. הוא הפך אותי משחקן הכי טוב לשחקן נכה. ומפה והלאה אני לא צריך לספר לך מה קרה. הנה אני היום פה. הבנת? ברוך השם. אבל מה אני מראה לך? שאתה יכול להיות הכי מוכשר, הכי יפה, הכי טוב, ונופל לך כזה נבל שמוריד לך את כל הביטחון, גמר לך על החיים. גמר לך על החיים. אתה יודע, הרב שח... אתה כדורגלנס, אתה יודע על מה אני מדבר. אז אני אגיד לך, תשמע טוב, הרב שח, יום אחד אמרו לו, יש איזה בחור בישיבת פונוביץ' שהוא בדיכאון. הוא לא יורד לתפילות והוא לא מגיע עד הצהריים ללמוד. הוא שוכב במיטה. הרב שח שאל, מה קרה לו לבחור הזה? אז הוא אמר, הוא יצא לשידוך שלושה שבועות עם איזה בחורה כל יומיים, התאהב בה, נהיה לו קצת ככה אליה, הקשר חזק, כבר היה בטוח שהם מתחתנים, ברגע האחרון הבחורה ביטלה את השידוך, והוא נשבר מזה, הוא כבר היה קצת מתקדם בגיל, אז הלך לו החשק להתפלל, הלך לו החשק ללמוד, הוא כל היום בדיכאון, אז הרב שח אמר לו, אמר להם, מי לומד איתו בישיבה? זה ישיבה של אלפי תלמידים, אמרו, רובן לומד איתו, תקראו לרובן שיבוא אליי, תראה מה זה גדול בישראל. רובן מגיע, רובן, מה אתה לומד עם המשה הזה, זה שכבר בדיכאון שלושה שבועות? הלוואי שאתה יכול ללמוד איתו, בקושי בא, הוא בא בצהריים. מה הדבר האחרון שלמדתם? למדנו מסכת קידושים דף כך וכך. אין בעיה, לך. שירד אותו מדוכה לישיבה, הרב שחיקה, בא עכשיו, בא אליו, משה, שלום עליכם, מה?
יש לי שאלה, רק אתה יכול לענות לי עליה. שכחתי איפה זה כתוב. כתוב בגמרא כך וכך, אני כל היום שובר את הראש איפה זה. עכשיו הוא יודע שהוא למד את זה אתמול. אז הוא זוכר. אומר לו, כתוב כך וכך, אתה זוכר איפה זה בגמרא? איפה תוספות אומר את זה? או, כן, כבוד הרב, זה קידושין, עמוד כך וכך, הנה בוא תראה. הוציא את הגמרא, אומר לו, מראה לו, הרב שך אומר, וואו, תבוא עליך ברכה, אני כל היום שובר את הראש. כולם מסתכלים, מה, רב השך, גדול עולם, שואל את המשה הזה, שאלות בגמרא? לא צריך לספר לכם שאחרי שבועיים היה כבר 200 בחורות עומדות בתור להתחתן איתו. יצא שמו לשם ולתהילה ולתפארת בכל בני ברק. הוא, זה עילוי, זה אפילו הרב שך שואל אותו שאלות בגמרא. ישר, כל השטחנים, מפה לאוזן, יש איזה עילוי בפונוביץ', אחרי שבועיים, התארס, ונגמר הסיפור. אתם מבינים, רבותיי, מה זה גדול בישראל? תראה מה זה, איך, תראה איך הוא בנה לו בשנייה את הביטחון. בשנייה בנה לו את הביטחון. אם לא, מי יודע איפה הוא היה אותו בחור? היו זורקים אותו מהישיבה, אני לא צריך לספר לך איפה הוא היה היום, כן? הכל זה עניין של ביטחון. אותו דבר עם הילדים. לפעמים יש ילדים מגמגמים, זה מטראומה שהם עברו בילדותם. לפעמים יש ילדים דיסלקטים, לא יכולים לקרוא. אתה רואה שהם חכמים, אבל כשזה מגיע לקריאה, אין להם ביטחון. המורה אומר לו, תקרא, הוא, לא, לא, שהוא יקרא. אז אני, היה לי בן אחד כזה, מצד אחד הוא גאון, מצד שני לא מסוגל לקרוא. קורא, מתבלבל במילים. שאלתי את הרב שלי, איך זה יכול להיות? מילא היה טיפש, אז מה נעשה? אין לו מוח. אבל הוא בכל דבר פיקח, דווקא בדבר הזה הוא לא מסוגל. אומר לי, אמרתי לו, רוצים שאני אביא לו מלמד חוץ מהשכר לימוד, שזה $1,000 בחודש, זה ניו יורק, זה לא ישראל. פה על $100 בוכים, אוף, הישיבות יקרות. בוא נראה אותך משלם באמריקה על 7 ילדים, $1,000 כל אחד, ועוד כל מיני הוצאות שמסביב. אז אומרים לי, אדוני, אתה צריך להביא לילד שלך מלמד לפחות לחודשיים $2,000 לחודש. שישב איתו כל יום שעה, שעתיים, וילמד אותו לקרוא. ככה אמרו לי בישיבה. אמרתי לרב, מה, שאני סתם $4,000, שילמדו אותו לקרוא? מה אתה מציע? אומר לי, הכל שטויות, אין לו שום בעיה בקריאה. חכם, נכון, חריף? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, קח אותו לפארק, שיב אותו על איזה סלע בצד, חבק אותו ככה, תראה לו הרבה אהבה, ותגיד לו, אני רוצה להגיד לך שאין לך מה לדאוג, אני אוהב אותך אהבה ללא תנאים. אם תהיה תלמיד טוב בישיבה, מצוין. ואם לא, מצוין. ואם תהיה גדול בתורה, יפה מאוד. ואם לא, אל תדאג, אף פעם האהבה שלי אליך לא תשתנה. אני לא רוצה שיהיה לך לחץ. אם הציונים שלך יהיו לא טובים, תהיה רגוע. ואם הציונים יהיו טובים, אז יפה. ואם לא, אל תדאג. אוהבים אותך, אתה נפלא, אתה חכם, אל תדאג. זה מה שתגיד לו. תראה איך הוא לא, הוא אחרי כמה ימים מתחיל לקרוא כמו מכונה. האמת, דוגרי, בלב שלי אמרתי, זה הרב הזה קצת יותר מן האופטימי. זה נקרא באנגלית over optimistic. אמרתי, בוא נעשה את זה. לקחתי אותו לפארק, דיברנו וזה. הלך לבית ספר, אני כבר שכחתי מזה. עובר יומיים, המלמד מתקשר, אומר, גברת מזרחי, יש לי שאלה, מה עשיתם ביומיים האחרונים עם הבן שלכם? אומרת, מה, באיזה בחינה? אומר, אני תמיד הייתי מבקש ממנו לקרוא, אף פעם הוא לא הסכים. וגם פעם שהכרחתי אותו, קרא הכל מימין לשמאל, שמאל לימין, מבולבל, דילג על מילים. פתאום עכשיו הוא ירים את היד, איזה קריאה הוא ירביץ, קרא את כל הגמרא, הכל. מה קרה? בתת מודע היה לו חרדה. אנשים מלאים חרדות. תראה, אין אדם כמעט בלי חרדות. התקפי פניקה, חרדות, נשימה, דופק, כולם בלחץ. רגע שהסרת ממנו את החרדה, הוא חזר לטבעיות שלו. זה כמו עוצר, כמו רימון, שמו עליו מעצור. שחרר את זה, הוא מתפוצץ, נגמר, יוצא לעולם. הבנת? יש לי אני סדרה שהיא חובה לכל אדם. חובה, חובה. זה, עשיתי אותה לא מזמן. הפסיכולוגיה של המוח והנשמה. חייבים לשמוע אותה. מי שלא שמע אותה, לא חי את החיים, לא הבין כלום על החיים. מי ששמע את ה-10 דרשות האלה, כל החיים שלו מקבלים 180 מעלות תפנית. הכל! מסתכל על העולם בעיניים אחרות לגמרי.
כל מה שאוכל לו את הלב פתאום בכלל לא מזיז לו, בכלל הכל הוא מבין אחרת, הוא מבין למה זה קורה. כל דבר ודבר, הכל בא מהתת מודע. כמה adjustment קטנים, שינויים פה ושם, כל החיים של הבן אדם מקבלים פריצת דרך. גם זה בשידוכים, גם זה בשותפויות, גם זה בינו לבינה, ביחסים היום יום, יחסים אינטימיים. אתה יודע, אני בא לי איזה בן אדם, בחור אחד, גבר מאוד נאה, שהתחתן עם בחורה שהייתה יכולה להיות מסתבל. אז אתה יודע, היפים אוהבים יפים. אז סידרו ככה לפי היופי. אז הם נשואים, אחרי שנה שהם נשואים, יום אחד הבחור הזה בא אליי, אבל וחפוי ראש. אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך, אני חושד שאשתי בוגדת בי. ככה אומר לי. אמרתי לו, השם ירחם, איך אתה אומר כזה דבר? יש לך ראיות? אומר, זהו בדיוק העניין, אין לי שום ראיה, אבל אני בטוח בזה. אמרתי לו, איך אפשר להיות בטוח בלי או ראיות? אומר, אני אגיד לך, אתה תגיד. התחתנו, היינו כאן, יצאנו לפני, התחתנו, מהרגע שהתחתנו היינו 6 חודשים זוג יונים, מכורים אחד לשני. מה זה אהבה ואחווה, שלום ורעות. פתאום, לפני 6 חודשים, תפנית 180 מעלות. היא לא נותנת לי להתקרב אליה, כל הזמן דוחה אותי, כל פעם שאני מתקרב, יוזם משהו, היא ממציאה לי איזה תירוץ, כואב לי הראש, לי סחרחורות, יש לי בחילות, אני לא מרגישה טוב, אני חלשה, אני לא במצב רוח. מוזר מאוד. אמרתי לו, היא יוצאת לפעמים בלילות, הולכת למקום, הוא אומר לי, לא. בדקתי לה במחשב, הכל זה, הכל קשר. אבל אני מסביר לך, מה קרה פתאום? אמרתי לו, אני אשאל אותך שאלה. אמרת לאשתך לפני 6 חודשים במקרה שהיא שמינה? מסתכל עליי עמום. אומר לי, כן, היא באמת היא שמינה. אמרתי לו, ואמרת לה את זה? אומר, כן, זה מפריע לי. אמרתי לו, נגמר לך הניסויים. מסתכל עליי ככה, מה? הוא לא הבין מאיפה באתי לו, זה, אתה יודע, יציאה שהפתיע אותו. אומר לי, מה זאת אומרת? אני אומר לו, אם היית מבין מה זה אישה, היית מבין שעדיף לקפוץ מכל בו שלום ולא להגיד לה ישמנת. אמרתי לו, בוא אני אסביר לך מה קרה, אשתך לא בוגדת בך ולא כלום. רצחת אותה בדם קר. היא אישה יפה, ואתה היית תמיד נמשך אליה, והיא הייתה יודעת שהיא כל עולמך. והיא, הגאווה שלה, זה היופי שלה, מה זה אישה? אישה, הדבר הכי חשוב בשבילה זה היופי שלה. אתה ראית אנשים איך הם כל הזמן עם הקוסמטיקה, קוסמטיקאית, הסרת שיער, ככה וזה, ומכון כושר, והולכת להוא ולספר, ותכשיטים למודדת ובגדים, זה החיות שלה. היא לא עכשיו באה ללמוד גמרא פה בישיבה, כל אחד איך שהשם ברא אותה. פתאום אתה בא זורק לה כזה חץ, איך היא מפרשת את זה? אני כבר לא יפה בשבילו, אני כבר לא מושכת, אני כבר לא מה שהייתי, הוא כבר מסתכל עליי עכשיו פחות בהערצה. היא איבדה את הביטחון. אמרתי לו, בוא עכשיו אני אגיד לך עוד כמה דברים. נכון שעכשיו כל פעם שהיא קמה, היא מחביאה את עצמה, היא מתחסה בשמיכה, היא לא נותנת לך לראות אותה. הוא אומר לי, וואלה בול, אתה, איך אתה יודע? אמרתי לו, אני לא יודע כלום, אני פשוט למדתי מה זה פסיכולוגיה של אישה. ברגע שאני הבנתי, שלמדתי מדברי רבותינו הקדושים מה זה אישה, ואיך צריכים להתנהג לאישה, הבנתי שכל החיים שלי השתנו. כי אדם לא... איזה חילוני יודע את הדברים האלה? תמצא אחד. אתה מכיר חילוני או חילונית אחד שהתכוננו לחתונה? שלמדו מה זה בכלל? כלום. אתה מכיר חילוני שבכלל מבין מה זה דיכאון בהיריון, דיכאון אחרי לידה? אתה שאלת את עצמך איך זה יכול להיות שנשים נולד להם תינוק ומטביעות אותו באמבטיה? איך זה ייתכן כזה דבר? אישה דתייה. נורמטיבית לחלוטין. עושר הכי גדול, נולד לתינוק, פתאום שומעים, התביע אותו באמבטיה או חנקה אותו עם קרית. איך זה יכול להיות? אתה מבין שיש לה אי שפיות זמנית. זה דברים פסיכולוגיים. זה הורמונים, זה דברים שאדם לא יכול להבין אותם. אתה יודע שיש היום הרבה רוצחים סדירים בעולם, סיריאל קילר, איך אומרים את זה בעברית? סדרתי. רוצח סדרתי. שהם רוצחים דווקא סוג כזה של אישה. היא חייבת להיות בלונדינית, היא חייבת להיות בסביבות גיל 25, בגובה מסוים, במשקל מסוים. אם תבוא אישה עם שיער שחור, הוא לא ייגע בה. אין לו שום תאווה לרצוח אותה. הוא חייב לרצוח רק כאלה בחורות.
כל הבחורות אותו צורה. למה זה? אתה יודע למה? כי כשהוא היה בן 3 ו-4, אמא שלו רצחה אותו נפשית, וככה היא הייתה נראית באותו זמן. וזה עשה לו צלקות בנפש. הוא לא מודע לזה, זה בתוך התת מודע. בתוך התת מודע שמו שם צצות, מוקשים. וכל פעם יש לו את הטראומה הזאת מחדש. זה גם דרך הסיבה, זה אחד הסיבות שיש הרבה הומואים, והרבה אנשים שעושים כל מיני דברים מוזרים, שהם נגד חוקי הטבע, כי זה כיוון שהתעללו בהם בילדותם. והם עברו כל מיני טראומות. למשל, אבא שמבזה את הילד שלו וזורק לו מילים, אתה משוגע, אתה מטורף, אתה כזה, אתה נחנח, אתה אפס, אתה חלש, אין לך כוח, תהיה גבר. המילים האלה זה רצח בדם קר. יש ילדים יוצאים מזה, ויש ילדים סובלים מזה בכל החיים. והם גם מדרדרים לסמים, כל מיני דברים נוראים. וזה קורה מאיך שמתנהגים אליהם בזמן שהם שתילים עדיין, עדינים, אתה מכוון אותם, הבנת? הרבה לא יודעים. תראה, היום תורה זה לא רק להיות צדיק ולזכות בעולם הבא. תורה מלשון הוראה איך לחיות בעולם הזה. מי שחי שלא על פי תורה, אין פושע יותר גדול ממנו כלפי עצמו. עזוב כלפי בורא עולם. הוא פושע לעצמו, הוא הורק את עצמו בעולם הזה. אף פעם לא יהיה לו עושר. תמיד יהיה לו קנאה וכעס ותסכול וכל, אף פעם לא יהיה לו מנוחת הנפש, אף פעם לא יהיה לו אמונה, הוא יערוק את עצמו בפרנסה, הוא יריב עם אנשים, ילך לבתי משפט, יגנוב, ירמה, כל הזמן תסכולים, אף פעם לא יהיה לו רגע של מנוחה. למה? כי הוא בור ועם הארץ, בחיים הוא לא לומד, לא קורא. אתה יודע הספר הזה מה הוא עושה לאנשים? הוא מתורגם לכמה שפות, אתה יודע, גויים קוראים אותו, על המקום מתחננים להתגייר. אני עוזב הכל, תגיד לי איפה לבוא, מה לעשות, למה? פתאום נתגלה בפניהם עולם, הם לא ידעו מזה. אני, פעם שלחה לי אימייל איזו אישה מוול סטריט, גויה, יש לה hedge funds, איך אומרים hedge funds בעברית? קרן השקעות. קרן השקעות. קרן השקעות, יש לה עשרות של עובדים בוול סטריט, מגלגלת מאות מיליוני דולרים. שמע טוב, גויה, גויה אמריקאית לבנה. שלחה לי אימייל, אני רוצה להודות לך, דיסק שהתגלגל לידי שלך, באנגלית, מסילת ישרים, path to the just, יש לי הרוב הדרשות שלי באנגלית הרי, אז התגלגל, מישהו כנראה נתן לה, או שהיא לקחה את זה אולי, שמים את זה במסעדות וזה, אז היא כנראה לקחה, שמה את זה, התחילה לשמוע את הסדרה מסילת ישרים, אז היא אומרת שזה הפך לה את כל החיים הדיסק הזה, ולפני שהיא שמעה את הדיסק, הפועלים שלה, אף אחד לא סבל אותה. עם כולם היא הייתה ביחסים רעים, והרווחים השנתיים שלה היו כך וכך מיליונים. ואחרי שהיא הקשיבה לכל הסדרה, היא השתנתה מקצה לקצה, והיא אומרת, הפועלים שלי בעבודה שאלו אותי אם אני חולת סרטן. באו אליה, אמרו לה, תגידי את האמת, את יש לך את המחלה? היא אומרת, לא, אני בריאה. בטוחה? אז למה נהיית ככה כזאת נחמדה? למה? זה לא את. הם לא הכירו אותה. אז היא אומרת שמהרגע שהשתנתה היא, בכל האישיות שלה, הרווחים שלה פי 3. אתה יודע למה? כי עכשיו הם נותנים את הנשמה בשבילה. עד עכשיו מגיע 5, עוזבים הכל באמצע ובורחים, מה אכפת להם? פתאום עכשיו הם עבדו להיות עבדים נאמנים בשבילה. כי ככה זה בני אדם. אתה נותן להם כבוד ויחס, הם מוסרים נפש בשבילך. אתה מזלזל בהם, הם שמים לך נעליים בצינורות. הישמעאלים פה, הם לא רעים. אתה יכול לגרום להם להיות למפלצות, אבל הם יכולים גם להיות מאוד טובים. אני, שהם באו לעבוד אצלי בבית כמה פעמים, מיד עשיתי להם קפה ואוכל וכבוד נתתי להם, וטיפים וזה, אתה צריך לראות איך הם אוהבים בי. אחד מהם שומע עכשיו דרשות שלי ביוטיוב, מישהו אמר לו, בוא'נה, זה דרשן גדול, הוא בא אליו, חוואג'ה, חוואג'ה, עשה לי ככה, וכל הכפר כבר בחברון, הוא כבר אומר לאנשים, אני עובד בבית של הרב הזה, אתה צריך לראות איך הוא מסתכל עליי, שהוא רואה אותי. פעם אחת נתתי לו 100 שקל טיפ, מה ביג דיל? אבל הבאתי לו כל פעם קפה, ואני מדבר איתו יפה, ומדברים על בורא עולם, מאוהב בי הבן אדם. השני החשמלאי, פעם היה איזה בעיה, באמצע הלילה הביאו אותו. אסרף, ונק, אני בא בשבילו. למה? אומר לי, וואלה, אתה אחלה בן אדם. אתה אחלה יהודי.
בא עוד איזה אחד מוחמד, אם כל היהודים היו כמוך, אלא אני בעצמי הייתי יהודי. אתה מבין? עכשיו תחשוב, נגיד שהחמאס יגייס את השלישייה הזאת, יתנו להם אלפי דולרים, ישטפו להם את המוח ללכת לרצוח יהודים. הרי זה קורה הדברים האלה. והם יבואו לשכונה שלי, ויראו את כולם עם מכונת יריה ויראו אותי. מה אתה אומר? הם יראו בי או לא? הם ידלגו עליי. הם ידלגו עליי. עם כל השנאה שיכניסו להם ליהודים, הוא ידלג עליי ויראה בשני. הבנת? כי ככה זה העולם. ככה זה העולם. מה שאתה נותן, זה מה שחוזר אליך. הבנת? אפילו עם האישה הכי רעה בעולם, אם אתה מתחיל לכבד אותה ולתת לה מחמאות, והיא לא יודעת לבשל, אתה אומר לה איזה אוכל, שם לך מלח בתי, איזה תי. הכל. אתה רואה איך פתאום לאט לאט היא משתנה. אמר לי, אז אמר לי הרב בן פורת, אני שמעתי את... אני יושן היום בחוץ, אני יושן. אתם שומעים, אתם מכירים את... יש דרשן... יש דרשן אחד אדיר, קוראים לו הרב יוסף צבי בן פורת. אתם מכירים אותו? הוא גאון רציני, והוא הבקי אולי הכי טוב שאני מכיר בשואה. מכיר כל פרט. הוא היסטוריון, ממש היסטוריון. יום אחד אני שומע בדרשה... שהוא אומר שכל הבתי כנסת בגרמניה שנשרפו בליל הבדולח, כולם היו רפורמים. אמרתי, מאיפה הרב יודע? מה, הוא מכיר את כל הבתי כנסת בגרמניה? 1,200 בתי כנסת? היה לנו סמינר לא מזמן ביחד, בארוחת ערב, אני אומר לו, כבוד הרב, תגיד, אתה אמרת בדרשה כך וכך, מאיפה אתה יודע? מסתכל עליי, אומר לי, מה, אתה לא יודע את ההיסטוריה של יהדות גרמניה? אני אומר לו, מה? לא, אני לא בקי. אומר לי, לא נשארו אורתודוקסים בכלל בגרמניה. כולם היו רפורמים. כולם התחתנו עם גויים וגויות, שינו את הסידור לברלין במקום ירושלים, הורידו את הכיפות, הכל, הכל נהיו גויים לכל דבר. אז לא היה אף בית כנסת אורתודוקסי, כי כולם היו רפורמים. אתם יודעים מה זה רפורמים היום? עושים בר מצווה לכלב. מתחתנים כולם עם גויים. כל מי שבא אומר לך, I'm a reform Jew, תדע שהוא גוי. על כל 199% גויים על פי ההלכה, אמא שלהם גויה, הסבתא שלהם גויה, הם מתחתנים עם גויים כבר 200 שנה. לכן, כל אלה שבכותל, נשות הכותל, באות עם תורה כדי להכיס, שמות תפילין, כמעט כולם גויים וגויות. כולם, ואלה שהם יהודים, הם מהנשמות של הערב רב. לא תמצא אצלם אחד שיש בו קדושה. אין כזה דבר. יש ביניהם רבנים שהם הומואים, הם באים עם הבן זוג שלהם לתפילה. ביום שישי בתפילה הם מביאים תזמורת, הרבנית שם קוריאנית גויה. היא באה עם חצאית מיני, עיניים מלוכסנות, היא מנגנת איך קוראים לזה? צ'לו? צ'לו. צ'לו. אני ראיתי בעיניים שלי תוכנית עליהם. יום שישי במנהטן. הופעה כמו בברודווי. כולם גויים. כל הבית כנסת גויים, והנגנים גויים, והרבנית גויה. זה לא בית כנסת. סתם, אז אני מראה לך מה זה רפורמים. ויש כאלה הצבועים פה בארץ, אומרים לביבי, שרפת את היחסים עם יהדות ארצות הברית. שוטים שכמותכם. איזה יהדות. היהודים היחידים באמריקה זה אלה ששומרים מצוות. כל השאר זה רפורמים קונסרבטיביים, 200 שנה מתחתנים עם גויים. רק החרדים והדתיים הם יהודים, כל השאר כולם בחזקת גויים, כולם. אמר לי מומחה לסטטיסטיקה, על כל 100 אנשים שהשם משפחה שלהם כהן בארצות הברית, רק 15 מהם הם יהודים. 85 מתוך 100 קוראים להם ג'וסף כהן, גוי, אייזי כהן, גוי, מוזס לוי, גוי, אמא שלו גויה, סבתא שלו גויה. יש נישואי תערובת, אין מה לעשות. אתם יודעים, יש איזה שדרן מתואב שמרוויח 100 מיליון דולר על החוזה שלו לדבר ברדיו. האוורד סטרן. חלאת המין האנושי. מביא כל מיני שחקניות, מסרטים מלוכלכים, כל התוכנית שלו זה ניבול לפה. מאוד פופולרי, כי הרמה של העולם הידרדרה לשפל שלא היה דוגמתו, אז כמה שיש יותר חולי נפש בעולם, ככה הוא יותר מצליח. נתנו לו בסטלייט, יש רדיו בלוויין, פרטי, כי ברדיו רגיל לא נותנים לו לדבר, כי כל מילה שנייה שלו זה כללה. אז שמו לו, נתנו לו 100 מיליון דולר לדבר, שומעים?
וכולם אומרים, תראה את היהודים המלוכלכים האלה, הרי יש גויים נוצרים שהולכים לכנסיות, שומעים את הנבל הזה איך הוא מדבר, מה הם אומרים? Dirty Jews, Dirty Jews, בסוף מתברר שהוא בכלל גוי, אמא שלו גויה, אמא שלו גויה. אמא שלו אבא שלו סטרן, לא יכול להיות שחור. אתה מתבלבל על מישהו אחר, הוא אחד עם שיער מטולטל ארוך, אבא שלו יהודי, סטרן, שהתחתן עם גויה, באנגלית אומרים סטרן, בעברית אומרים שטרן. אז בקיצור, תשמעו טוב, הוא גוי גמור, אין לו נשמה של יהודי, אבל בגלל שקוראים לו שטרן, אז כל העולם מקלל את היהודים בגללו. הבנתם? אומרים שגם היטלר, היטלר בא מזרע יהודי. ככה, שמינית יהודי, לא יודע בדיוק מה. זה נורא והיום המציאות. אין מה לעשות, שברוך הוא הזהיר אותנו. אתם תשלמו ביוקר אם תעשו כך וכך. ועשינו את כל מה שהוא אמר לנו לא לעשות. והיום אנחנו טובעים במרק המבעבע שעשינו לעצמנו. הבנתם? זהו זה, אין מה, זה המציאות. אז עכשיו בעצם האונייה טובעת כבר. אי אפשר להציל את המצב. אני אומר לכם, הלוואי שזה לא היה ככה. אי אפשר להציל את המצב. היחיד שיכול להציל אותנו זה משיח. אם יבוא משיח ננצל, אם לא עוד דור וחצי, שניים, לא יישאר מאיתנו זכר. אז אני אומר לכם דבר אחד, היום זה האונייה טובעת, מה שנשאר זה כל אחד להציל את עצמו, את אשתו ואת הילדים שלו. אי אפשר כבר להציל יותר, זהו. כל אדם ואדם צריך להילחם להציל את נשמתו, בגלל שאין כבר, אי אפשר להציל את המדינה, בגלל שהמדינה פה יש מעל חצי מהמדינה ערב רב, שונאי תורה, שונאי השם, כל מיני מצעדי תועבה, כל השדרנים שונאי תורה, חצי מהממשלה אויבי עם ישראל, יושבים בתוכנו 2 מיליון גויים, חלקם נאצים ועמלקים וישמעאלים, אין שום נקודת אור, שחיתות, נוראיות, לשון הרע, שנאה, חוסר אחדות, תראו בבחירות מה היה, 3 בחירות, המדינה מפוררת וארוסה מן היסוד, אין לנוער שום עתיד, כמעט כל הילדים בסמים, כל ילד שני מקושקש בקעקועים מכף רגל ועד ראש ועגילים וכל מיני סמים וכדורים, תרבות של גויים, סרטים נוראים הם רואים, כל מיני קטע שטן, כל מיני דברים שקורים פה, אין לנו שום עתיד, אין מה לעשות, אין מה לעשות, אנחנו טיפה בים, אני עכשיו החזרתי 100 איש בתשובה חודש, מה זה 100 איש? באותו זמן 100,000 איש יידרדרו ב10 דרגות באותו חודש. אתה מציל מפה 2, מפסיד 2,000, מציל עוד 4, מפסיד 4,000 פה. אני לא נאיבי, אני מבין, ברוך השם זכיתי הרבה לקרב, אבל אני זה מההוא, הרב ההוא, הרב ההוא, כל אחד מצליח להשפיע על כמה עשרות בשבוע, אבל זה אפילו לא טיפה בים, המצב הוא נואש. גם הדתיים בהידרדרות נוראית, כמות הגירושין בעולם הדתי עלה פלאים, יש בעיות נוראיות, יש הרבה ילדים שמדרדרים, יורדים מהדרך. אתם יודעים שחצי מחברי הכנסת השמאלנים הם בוגרי ישיבות לשעבר? אתם יודעים את זה? גיל הדרדן היה בישיבה, גנץ היה דתי, יאיר לפיד סבא שלו היה רב גדול, ביבי נתניהו סבא שלו היה רב גדול, כולם או דתיים או מזרע של דתיים, והיום הם שונאי ישראל, שונאי ישראל הם היום. ביבי אמנם לא שונאי ישראל, אבל הוא רחוק מלהיות דתי. תראו את אביגדור ליברמן, מה צריך נאצים שיש לך אחד כזה? זה... והבן שלו דתי, התחתן בחתונה דתית. מה נעשה? יש בלבול גדול, אין לנו על מי לסמוך. אלא על אבינו שבשמיים, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.